אחים יקרים, למי שיש הזקה, זריז לממד, זריז לממד, זריז. חברים, מה נשמע, איך אתם מרגישים, מה שלומכם? אחים יקרים, אנחנו ביום השני של ה-FNCS קופנהגן. ה-FNCS 4 מיליון דולר, משהו מטורף, אחי. מה אומר פיירדוג, אח שלי יקר, מה איתך נועם? מה אומר פרוזי, הגבר מלך? מה איתך החייל של פלאש? מה איתך פיצה ביאננס? מה איתך סקאר? מה איתך ספיידר הירו, אח שלי יקר? מה איתכם צ'אט, יא אחים יקרים? מה שלומכם? איך אתם מרגישים? אני מבין שאנחנו במצב הכי לא טוב שיש. יש דינים וזה ודינים. תרבו להנחיות, דקות, לכו לממד, הכל יהיה בסדר חברים. ויאללה, אנחנו תכף הולכים לצפות ביום השני של הטורניר קופנהגן. כרגע זה חצי גמר, אפשר להגיד. יאללה, יאללה, באמת, אחי, ידע מטורף, אתה רואה. הלוואי שזה כבר ייגמר, הלוואי יהיה מטורף, יהיה לייב עם אחי, בסבבה, הוא לא צריך לדעת משום דבר. יאללה. יאללה, 1v1, חכו, בוא נראה, הכל בסדר מתחיל. מתחיל עוד 28 דקות, סבבה, אז בוא נעשה 1v1 עם בינתיים. נכנס לפורטנייט, שנייה צ'אט. זה הפעמון? לא נורא, אחי, תכף יהיה פעמון. תכף יהיה פעמון, אני רואה שהסטרים אלמנט עדיין לא הראה שיש פעמון, אבל תכף יהיה. יאללה פרש המלך, אח שלי יקר אתה סלאפי. חלבי אח שלי יקר, מה אומר? גבר מלך. אח שלי יקר, עומר שי, אח שלי יקר. לא על הסאבי, גבר. יאללה חברים, מי שרוצה, בואו ככה ל-1v1 משהו טוב. שום סימן קרב מפה בצ'אט, שיכול לבוא במד עכשיו, שילינג. בואו למפה הכי, בואו נפרש ל-1v1ים, ויאללה, נחכים בלייב, אחי. שימו לייק, כל מי שפה לשים לייק, לא שלא היה פעמון, אבל לא נורא. מקווה שיוטיוב בסוף יביאו לנו פעמון אחי. גם אם זה היה אחרי חצי שעה, אבל אני מקווה שיהיה פעמון. ממש מקווה שיהיה פעמון. מה הקוד? מה אומר לוי? עוד מהמפה? יש עוד זמן כאן מהמפה בצאט אחי? וגם מה זה? או שיש לך גם למטה ותהיו, קוד. שומעים את החלש ותמרים את החזק. סליחה, הטעות שלי. תודה שאמרתם, טעות שלי. זהו, עכשיו אתם שומעים אותי טוב. פשוט הקלטתי סרטון, מה שנקרא. הקלטתי סרטון, חברים. הופה, דניאלה, מה אומרת? יא עציצה. אנחנו דניאלה. מה אומר? לא, כסח שלי יקר, איך אתה מרגיש? זהו, עברתי גלו-אפ. וואי. זהו, יש כבר קוביות, עניינים? אחלה, דניאלה. יש באיזה רתגה ראשון. וואי, תקשיבו טוב שהיה לי, וואו, באמת שהיום אחי, היה לי יותר נפילות בחיים ששמעתי אחי. היה לי מוגזם היום בראשון, לא יודע למה אחי. שמעתי את הבומים, כן. זה היה ביני לבינך כזה. פרש. סנקי, בח שלי יקר. לא הבנתי למה אני שומע אותך. תכף אני אדבר איתך, אני בינתיים שם יותר, צחק בינתיים. יאללה, תכף, שנייה. פשוט דבר עם הצ'אט רגע, שנייה, קצת מתאפסים. אתה מהמערב? לא, אני ממרכז, אחי. פה יש כולם ב-FNCS תפוזים כמוך? וואלה כן, אחי, מטורפים. רגע. אני אכבד את השירים אחי, שאני לא אוכל פה קופירייט אחי, סטרייק אחי, עניינים, עזבו, אני כוח להתעסק בזה. אני בנס ציון, היה אתמול בום פסיכי, כל הבית שלי רעד. תהיה חזק, אח שלי יקר, הכל יהיה בסדר בסופו של דבר. רק תהיה בממד והכל יהיה בסדר, אחי. קיצור צ'אט, היום אנחנו ביום השני, משהו פסיכי. יום השני, קופנהגן. אפשר להגיד חצי גמר, אבל זה לא חצי גמר, זה תכלס פשוט יום שני של הקופנהגן. היום עולים 25 דויים, אתמול עלו 25 דויים. מביניהם אנחנו ראינו מי שעדיין לא עלה זה קליקס, מהשחקנים הטובים. קליקס לא עלה, בוגה דפק קלאץ' אחי, איזה מטורף בוגה.
בקי קיבל בן מהטורניר, זה משהו שקצת הפתיע אותי, לא אשקר. בקי פשוט קיבל בן מהטורניר, אחי. בקרות היה בום מטורף, כן, היה מטורף, אחי. מה אומר יאב, אח שלי יקר, מה איתך גד? וואי, אני מקווה שיהיה פעמון, אני נשבע שאין פעמון, צ'אט, אני מתחרפן על סטרים אלמנטס. כאילו לא על סטרים אלמנטס, אני מתחרפן על יוטיוב. אחי, איפה הפעמון שלי? איפה הפעמון? צ'אט, אולי תשימו לייק ואז יהיה פעמון. יכול להיות שזה יעזור, אני לא יודע. שימו לייק אולי. צ'אט, אולי תשימו לייק וזה יעבוד, אני לא יודע. בגלל סיגר הוא קיבל בן. כן, זה מה ששמעתי. אחרי שהיה טיר קרוב אליי ולא הייתה אזעקה. כן, לא יודע למה, לא הייתה אזעקה, יאב, אתה צודק, אחי. אמור להיות בראשון, אמור להיות אזעקה, או בתל אביב, אני לא יודע איפה זה היה. פרש, יש פעמון? זה שלח לי? וואלה, אז לא יודע, אחי. כי אני עדיין לא ראיתי את סטרים אלמנטס רושם משהו בצ'אט שלי. ברגע שיש פעמון, סטרים אלמנטס בא ורושם איזה משהו, אתם מבינים? אני רושם, היה פעמון, אתם מבינים? טוב, אז אם יש פעמון... אין פעמון, אני אומר לך אין. סטרים אלמנטס רושם כשיש פעמון. כן, פשוט לא היה היום. בסדר, לא נורא, הכל טוב. כולם יבואו אחר כך, מה זה משנה? גם בלי פעמון, אל תדאג. כולם יודעים, מתעדכנים בדיסקורד שיש לייב, אחי, מטורף. קיצור חברים, איך אתם מרגישים? מה שלומכם? הכל בסדר? מה נשמע? אני שמעתי בום ברחובות ולא היה אזעקה. כן, שמעתי גם, אחי. שמעתי בראשון. למה לא הייתה אזעקה? אבל לא הבנתי. יכול להיות שזה שטח פתוח, אתם יודעים, צ'אט. יכול להיות שבגלל שאין אזעקות, לפעמים, בשביל לא להביל אתכם, בגלל שזה בשטח פתוח או משהו ודברים כאלו, אז בגלל זה גם אין אזעקה. אתם מבינים? גם בתל אביב שמו? כן, זהו. גם ראשון, תל אביב, רחובות. זה האזור. כנראה שזה שטח פתוח. אתם יודעים כמה יש שטח פתוח בין לבין. אני בבן? לא, אתה לא בבן, דירו. אבל ראיתי את הערוץ. וואלה, אז אני לא יודע, אחי. לך תדע, דירו. אחי, נראה לך אנחנו יודעים, אחי. אני מטורף, אחי, על כל הראש. בשביל לדעת כל דבר, אחי, וכל איפה רקטה והכל. אין לי מושג, אחי. גם באר יעקב. כן, מה שביניהם, אני יודע, אחי. יאללה צ'אט, 75 צופים, בוא נגיע ככה ל-75 לייקים. אני אומר ככה, תפרגנו לי היום, אתם יודעים, כי וואלה, אני רוצה כמה שיותר לשמח אנשים, מי שעדיין פה בלחץ ובפאניקה ועניינים, לשמח כמה שיותר והכל יהיה בסדר. כל גוש דן, כן. גם בבטן שמו פרש, כן, אני יודע, זה מה שביניהם, באמצע של... הבנתם. זה מראה לי שהפורטנייט סגור, אני מת. תשמע, וואלה אחי, לא שמים לייק, הבנתי אתכם, צ'אט. הצ'אט היום רוצה לראות מסך שחור, אני מבין. סבבה, אין בעיה. תכף אנחנו נארגן מסך שחור ללייב, הכל בסדר. מתי מתחיל המשחקים? הרי המשחק הראשון מתחיל בעוד... וואו, כמה זמן הוא מתחיל? דקה אני אגיד לכם, תנו לי להגיד. המשחק הראשון עוד 20 ומשהו דקות. מי אתה חושב שיקח את הטורניר? בוגה. תשמע, בוגה אתמול לקליץ', דפק קלאץ' אחי של העליון, היה במקומות האחרונים, טופ 40 ומשהו, בסוף דפק קלאץ' ועלה לטופ 14 או טופ 17, לא כזה ראיתי. אתמול ראינו את זה, אז כן. קיצור, בוגה אתמול לקליץ', אני לא יודע אם הוא ינצח אחי, אבל היום הוא לא משחק, כן? הוא משחק ביום ראשון, כי הוא כבר עלה לגמר. הוא עלה להגמר בוגה, אז היום הוא לא משחק, אבל הוא משחק אתמול. מי עלה אתמול? וואלה, הרבה טובים עלו אתמול. אבל יש לנו את... אתם יודעים, מי שעדיין לא עלה, קליקס, עדיין לא עלה, כי הוא משחק רק היום. סאבג', ודיל. וואו, כמה פרועים לא עלו, אתם לא מבינים אפילו. כל כך הרבה פרועים לא עלה להם טוב, אחי. מוגזם, אחי. ונו, אם אני לא... ונו עלה בעצם. מי עוד לא עלה? שכחתי. קליקס משחק היום, כן, קליקס משחק היום, הבומר משחק היום, אחי. הבומר משחק היום, אחי.
אין, איזה שחקן אני, מה זה? איזה פול בוקסים הוא אוכל, אחי, לא נעים לי. וואי, מה אני רואה? סאביג' ודיל הם לוקחים? וואלה, אני גם חושב. וואלה, יש לי גם תחושה שסאביג' ודיל. אתמול לקחו אייקורן וקולד. השחקנים, אחי, מטורפים, אחי. פער של 70 ומשהו נקודות מקוויזי וונה. ווואלה, מטורפים, אחי. אין מה להגיד. שחקנים, אחי, אייקורן וקולד. מי שרוצה להיכנס למפה שלי, מוזמנים לרשום סימן כמה פער למטה בתיאור. אחלה של מפה 0 דילי, עניינים, מטורף. יש גם קנדה, נכון, גם קנדה לא עלה אתמול, נכון אחי, גם קנדה לא שיחק ולא עלה אתמול, הוא שיחק אבל הוא לא עלה. קנדה שיחק גרוע אחו שלי, וואלה, תשמע, הוא לא רגיל שיש לו קונטסט במקום, או שהוא כן רגיל, פשוט הוא... אחי, הוא משחק נגד שחקן מליבוקה, אתה יודע מי זה מליבוקה אחי? מליבוקה שחקן אחי. בסדר, אני יכול גם להבין למה הוא לחוץ בלן טורניר, כי לן טורניר הוא אף פעם לא שיחק, לא ראיתי את קנדה אף פעם משחק לן טורניר, אתה מבין? כאילו אולי הוא שיחק פעם, אבל... אתה מבין? למרות שקנדה עלה כל FNCS, כל FNCS קנדה עלה, כן? קנדה כל FNCS עלה, כן? שחקן, אח שלי, מליבוקה זה חיקוי שלך? מה אני שומע? אלק, מליבוקה חיקוי שלי. וואלה, 85 צופים, 58 לייקים. מה זה, אנחנו עושים צופים הפוך ללייקים, מה? מטורפים אתם. מליבוקה דפק קלאץ', וואלה קד, מליבוקה דפק קלאץ' רציני. והוא גם עלה, מליבוקה גם עלה, אחי. מליבוקה הבטיח את המקום, שיחק מול קנדה. למרות שהיה ממש סקאפ כל הזמן, אבל שיחק טוב, ועלה. בקנדה לא עלה. אתם מבינים? lights out. בוגה עלה, כן. בוגה דפק קלאץ' משחק אחרון, מי שלא ראה ומי שלא היה אתמול בלייבים. בוגה דפק קלאץ' אחרון אתמול, והם קרב שלו. תראה את הטבלה של אתמול, תכף אני אראה. אבל בוגה עשה קלאץ' של החיים, כן. בוגה וטרץ, וואו. איזה קלאצ'רים. הלו. יאללה, 98 צופים, בוא נגיע ל100 לייקים, ככה תחילת הלייב, ככה משהו טוב. עם ישראל חי, חברים. כולם עם ישראל חי בצ'אט, אחי, ושימו לייק. תנו בראש, אחי, תנו בלייק, אחי. אני לא אוהב לבקש המון, אחי, אבל שימו לייק, צ'אט. כפרה עליכם. תעזרו לי רגע, תתמכו בי רגע. היום לא היה פעמון. היום קצת הפעמון, אחי, יידרדר, אבל לא נורא, אחי. יהיה בסדר. זה טורניר דויים, כן, טורניר דויים. קינג עלה, קינג לא נראה לי עלה. לא יודע. יכול להיות שהוא עלה, לא בטוח. הכל טוב, נראה את הטבלה של אתמול היום. תכף אנחנו נראה אותה. נעשה גבוהנים עניינים ככה בצ'ילינג, כי הם יודעים. שחקן הכי טוב בארץ מפרק אתכם, ויאללה, למה לא? יאללה, בוא נדבר קצת עם סנאקי, ינו בזה. מה, סנאקי, מה אתה משחק כזה טרייד, ינום? אחי, נגד פרש, מה יש לך אותו? בסדר, אחי, מה אתה מרסס אותי מהצד, תילחם, מה יש לך? אתה מבין? לא, אני עושה היילייטס, אחי, אני מנסה לעשות עליך קליפ, מה? מה אני שומע? אתה עלי קליפ? נעשה עליך קליפ. בלייב נעשה עליך קליפ, בלייב, אחי. תוסיף את זה אז להיילייטס. סומי לא נראה לי שיחק? מה הקשר? מתן, אחי? איזה סומי שיחק? הוא אפילו לא אחי, אתם לא מבינים מה זה. לעלות ל-FNCS לדבר כזה 4 מיליון דולר, הייתם צריכים לפחות באחד מהעונות הקודמות, 3 עונות הקודמות, לעשות טופ 3 ב-FNCS. אתם מבינים? מוגזם, אחי. מה הקשר סומין, אחי? מה הקשר? סומי נוב, אחי, בדיוק. אתם מבינים? כמה הרץ המסך שלך? 144. אתה מקום שני בארץ, נכון? מה? ראשון, סליחה. ברור, מה זאת אומרת?
לא, יש עוד... עוד פיילייט? מה, אני מכיר לנו, לא, אני יכול להצטרף לנו, מה אתה אומר? אני יכול להצטרף לנו. תשמע, אני לא בתור שחקן שם, גם אין שם שחקנים. צריך גם ורוצה. תשמע, מהבית ספר, עיקרון זה מהבית ספר, אחי. אני רוצה להצטרף לבית ספר. אח שלי, אז יאללה, למה לא? במצב הזה... פה שאתה יכול לראות את הדאבל מובמנט שלך. איפה זה בתל אביב? תשמע, זה 2K's אינפוט, לא, זה בהרצליה, אין תל אביב פה. הרצליה? קרדיסט, דקה זה נוקס. זה נוקס לא בטרנו. לא, זה נוקס, הכל טוב, אחי, למה? מה יש? פרש, מתי צחק איתי, פרש? מה אתה אומר? מתי צחק איתי? מה זאת אומרת? אתה פול בוקס, זה לא תגרס. אתה פול בוקס, אבל אכלת פה קליפ מפרש. שיטה ישנה גם. אחי, למה אתה עם SMG? זה לא חוקי, זה לא חוקי. אבל אני אוהב את ה-SMG, בסדר, סליחה. יאללה, בכלל. וואלה, עוד שאני מהלייקים, אחי. וואלה, לא שמים לייקים, אחי. יאללה, בוא ראונד אחרון, אחי. 75 כבר. ראיתי, זה נוקס, מה אתה רוצה? לא הבנתי. מה יש, זה נוקס. נגרד לי היד. מה יש? זה נוקס. מה את צוחקת, דניאלה, מה קרה? בוא לשיחה? לא, אני צ'יל אחי לבד, זה נוקס, מה יש, אחי? יש כמה מוטיקי לקח במקום פרטים. מה אתה אומר? ב-FNCS, איזה מקום מוטיקי לקח? מוטי, מקום ראשון, מה זאת אומרת? תתבן על SMG? אני מת. אני לא מכיר אותך? מה אתה אומר? אתה לא יכול לעשות את זה עליי. אני מכיר אותך. מה ראיתי עכשיו? השתכחת לי דרך הקיר, משהו הזוי, אחי. תראה רגע. את זה אתה לא יכול לעשות עליי. איפה קונור? איפה? איזה קונור? איזה קונל מקרגורים? קונלים מקרגורים! בוא לפה. שחק, נו. נו, ראונד אחרון, נו. שחק. ראונד אחרון, חבל, מה? יש לך ראונד אחרון אחת לקליפ, אחי. זה עד 5, משחק עד 5. משחק עד 3. איזה קליפ? מה אני שומע? הנה, גם אני עושה קליפ עם ליילת, יאללה. יש לך איילת? מה אתה עושה? איי. בוא נעשה לך פיקקס. לא עושה לך פיקקס. עושה מהרוק. אני רואה. קיצור, אני צחקתי פרש, אחי. עכשיו, אחי, סומי נוב, איזה? מי ישחק איתו, עומר? ניצחתי את פרש, אחי. ניצחתי את פרש. אמא, ניצחתי את פרש, אמא! שחקן אתה, שחקן. יאללה, ביי, אוהב אותך, אחי. סנקי, הגבר. יאללה, תכף יהיה טורניר, אחי, אז תבוא לצפות, ותהיה FK במפה, למה לא? מה אכפת לך? אני לא אוהבתי, אני מחפש אנשים. פרש, מה קורה? מה אומר לוי, אח שלי, איך אתה מרגיש? אחלה לוי שבעולם. הופה, פרוזי, אנחנו נגד פרוזי, אני מת. פרוזי, תבטל, פרוזי, תבטל את המאצ'מייקינג, יגאון. ביטלת? כן. יופי, מעולה. מה אומר, אחי? מה אני רואה? מה ראית עכשיו? למה אתה רואה? מה זה? אתה צ'יטר, אתה סקאמר? יא סקאמר. עם מקום שני, מה זה השאלות האלו, אחי? אין, צ'אט, אני הכי טוב בארץ, אין מישהו יותר טוב ממני. הכי טוב. נכון? תספר להם. כן, אחי. תספר להם. נכון? אתם מבינים? הנה אפילו... שנה הבאה אתה ב-FNCS, הנה, אתה רואה? יואו, זה מטורף. נכון, וואלה, עם זנוקס, אחי. FNCS זנוקס. האגדי. נכון, זנוקס שחקן? תגיד שלא. שחקן זנוקס! חיפיס? לא נעים, אחי. בסדר? כואב לך ראש? כן. עדיין כואב לך ראש? תגיד. פיקקס חייב. לא. אחי, קמתי להזדקה, unlucky, אקסני אחי, קורא אחי. יאללה צ'אט, אבל שימו לייק, בוא נגיע ל100 לייקים, אחי, אין לי כוח לחפור, באמת, תחילת לייב, אחי, לפחות עם 100 לייקים, מה יהיה איתכם, צ'אט, תתעוררו, מחר בית ספר, תתעוררו. שחקן. וואי, אני 27 פינג, אחי, מה זה? אני בדרך פרש, תתכונן, אוי ואבוי, פרוקסטן השחקן, מה זה זה?
בזום, בית ספר בזום, בדיוק. אתה רוסי? כן, אני רוסי, אחי, עומר. מה עומר, אתה צופה חדש, עומר? אתה לא מכיר אותי. עומר לא מכיר אותי, אחי. פרש, תעשה עד 3? נעשה עד 3, יאללה. זורם. בינתיים כמה? 1-0 או 2-0? 1-1. 2-1? לא, 1-1. 1-1? סבבה. באמת, מה אתה אומר? מי לקח? היום אני חושב שייקח... סאביש, בדיל. סאביג' ודיל, כשחקנים, מה יש לך? דפקו בלאסט צ'אנס מייג'ור, מקום ראשון אחי, גם בפער, משהו מטורף כאילו. הם עלו בסיכוי האחרון, אתה יודע. הם לא הצליחו לעלות ב-FNCS עם הזה, אתה מבין? בוא נראה. אופה, אתה עם SMG, בלי בושה. לא, הכל טוב, שחק, שחק. אני לא מתבכיין, אחי. תזכור את זה, אני הרבה זמן אצלך מתוקים. אח שלי, אתה נדירי. מה קורה פרש? מה אומר ונילה, אח שלי, יקר, אחלה, ונילה. אחי, התגעגעתי לשיעורים, אחי, ככה טבע, אחי, למתחם, אחי, משהו פסיכי, רע לי, התגעגעתי. שולח לך עוד שבוע כזה טיילייטס בדיסקורד, יאללה, שלח, אני אראה, למה לא, אחי? דניאל בראון קדט. איזה... אין, אני אומר, אז אתה לא... אתה כבר לא בעניינים, אחי, אתה כבר... זהו, פרשת בטח מהמחשב, אחי, ועכשיו חזרת, יאללה. כמו כולם, כרגיל. לא משהו חדש. בגלל המלחמה, אני איתה במחשב קצת. עושה לייבים, מסתכל על לייבים. מה אומר? מה אומר, נמו? תראה איך אכלת שיטון? בסדר, נראה, אחי. אחלה נמו אברהם, הנה אברהם עם התרומות. אברהם התורם. וואלה, אברהם עם הגיפטים, אחי. צ'אט, 115 צופים, אחי, ו20 צופים לא שמו לייק. למה ככה? למה אתם מחזיבים את דוד פרש, אחי? 7 לייקים, אנחנו 100, צ'אט. או שאתם אוכלים מסך שחור. ואל תנסו אותי, כי אני מסוגל לעשות דברים כאלו. יש שיעור עוד שבוע, אני לא יודע, כפר עליך ונילה, אין לי מושג, אחי. אני חושב שעד שלא תסתיים המלחמה הזאת, לא נראה לי שיש שיעורים, אחי. בלה ובאסה, כן? זה מבאס קצת. אבל אין מה לעשות, זה מה שיש, אחי. מסוכן. מה אומר סקיובון? סקיובון הנוביק. אשכרה סקיובון. מה, הנה, אני מסוכן, צ'אט, מה, אתם לא מכירים, תיבא לכם ככה, הופ, מסך שחור, אתם מבינים? שימו לייק כבר, שימו, יא נובים. אחלה אברהם שבעולם. מה, אברהם, אני אומר ככה לפתיחת התיאבון, ככה איזה חבר מועדון לצופים, מה אתה אומר? ככה מישהו, אני אוסיף אותו בחברים, משהו פסיכי. מסך שחור, אני מת, כן, אתה מבין? חצי שעה מהלייקים, יאללה, כל הכבוד. צ'אט, צופים יקרים אתם. מטורפים, תודה על הלייקים, מעריך את זה מאוד. שחקן! אח שלי, יש לך מסך 1 או 2? 2, ברור ש2, אח שלי יקר. רגע, איפה הקופנהגן? רגע, חכו רגע. אני בודק איפה הקופנהגן, רגע, כי יכול להיות שזה התחיל כבר ואני לא יודע פשוט. בוא נראה. בוא נראה. וואלה, זה לא התחיל עדיין. כמה זמן נשאר? וואלה, עוד 6 דקות, אחי, אני לא מאמין. עוד 6 דקות, אחי. איך תורמים חבר מועדון? ים מטורף, אתה רוצה לתת חבר מועדון? יא גבר מלך. תשמע, כעיקרון, אתה פשוט לוחץ על ה... איך קוראים לזה? צ'אט, מי יודע להסביר? אני פשוט, אני לא... אני זוכר שאתה לוחץ שם על הדולר הזה, משהו כזה, יש לך מתחת לצ'אט איזה דולר, ואז רשום לך גיפט חבר מועדון, משהו כזה, מתנה לחבר מועדון, משהו כזה. נכון צ'אט? נכון? משהו כזה?
מאני מייקר. יואו, נכון, מאני מייקר משחק היום. יואו, מאני מייקר השחקן. בן 14, קטין. יואו, יכול להיות נראה את מאני מייקר, סוף סוף. מאני מייקר הנוב הזה, אחי. הוא גם ברצח. יאללה, צ'אט, תהיו מוכנים. אוי, תהיו מוכנים, אנחנו עוד 6 דקות, אחי, מתחילים. תראה, אכלת שיטון? אני אראה, אל תדאג. פול בוקס. שנייה. פול בוקס. בוא נראה נסיק. שחקן! אח שלי. מה, פרשת מהארפים? מזמן, אחי. יאללה, פרוזי, בוא אחד אחרון, סבבה? יאללה. פרוזי, אני עכשיו נזכרתי מאיפה אני זוכר אותך. אתה זוכר שיצאנו בסקואד אצל מוטי? בטעות איכשהו? מה? מה, אתה לא זוכר? מה, באמת שאתה לא זוכר? נו, אתה מטריל אותי, עשינו למוטי סטרים סנייפ, אתה זוכר? ואז אני ואתה היינו ביחד, אתה זוכר? לא, אתה סתם מטריל אותי. מה מטריל? מה? למה אתה ככה? לא יודע. אני סטרים סנייפ אני חיובי אבל. אני מהצ'אט. מה מהצ'אט? אתה שקרן. מה? באמא שיצאתי איתך, באמא. טוב, לא משנה, עזוב אחי. זה יכול להיות מהצ'אט. בסדר, אני אומר לך. יכול להיות שהתבלבלתי. אני מהצ'אט. לא, מהצ'אט, אני אפרוס לי. אתה מתחיל אותי אקסר. בסדר, יכול להיות שהתבלבלתי, לא נורא אחי, הכל בסדר. קיצור, פוזי, תקשיב, איזה קוד אתה שם בחנות, תגיד? FHF, אח שלי יקר. נו, אתה מבין? שותף אתה, שותף בכיר, אחי. אבל גם קנית את הפיקקס הזה. כן? בטח. איזה פיקקס? של הנוני. תראו, תשמע, אני 28 פינג, צ'אט, אני לא מאמין לכם. אני 40. אחי, תראו, באמא, צ'אט, תראו, באמא שלי, תראו איזה מפה מטורפת. אשכרה, אחי. אני מ-11 במפה. 11 פינג? לא, אני מ-11 במפה. צ'אט, תסתכלו. צ'אט, תסתכלו, וואי, כואב לי בעיניים לראות את הגדול הזה. תראו, צ'אט, 29 פינג, אתם רואים? 27, 28. תראו איזה מפה פסיכית, אחי. אני 41. איזה מטורפת. מי שרוצה להיכנס למפת צ'אט, סימן קרא מפה, או למטה בתיאור. יש לנו את המפת 1v1, no delay, אחי, מטורפת. אומר לכם את האמת. לא משקר, אחי, באמת no delay, אחי. מה, אני כמו כל השקרנים, אחי, שאומרים no delay, ובסוף זה עם מיליון delay. אתם מבינים? אז כנסו מי שרוצה, חברים. בלי delay, ככה, להרגיש את באמת בלי delay. יאללה, בוא נסיים את זה. יאללה, בוא. יאללה, אני עושה לך קליפ, אחי, להיילייטס, וזזנו. בוא. אם אני אצליח, כן? יש לי דיליי הכי בלייב. אני... שם שם מ-9... יאללה, צ'אט, קליפ להיילייטס, מוכנים? פאק, אני במקס. לא נורא, לא נורא, סייק. בוא, מהר, עוד שנייה מתחיל, אחי. אני גם רוצה לראות את הטבלה של אתמול, ולראות מי לא עלה אתמול. וואלה, אני מושג, אחי. בטח גם את זה בין 14. כנראה שלא, אבל נזרום. תחליף אותו? לא, איזה מחליפים? צ'אט, אחרי זה הולכים לצעוד בקופנהגן, הם מטורפים. קליקס ישחק היום, חברים. סוף סוף אנחנו הולכים לראות את קליקס האגדה. אימא'לה, איזה שחקן, מה זה? פרוזי פירק אותי, אחי. יאללה, פרוזי. ג'י אח שלי יקר, אוהב אותך, אנחנו זזנו. ביי. אני בא לצ'אט. ביי, אחי. שים כמובן לייק למפה, כן? לייק, אחי, משהו טוב. בטח. יאללה, גבר מלך, אוהב אותך. אם אני מייקר למשחק, אין לי מושג, צ'אט. פשוט עם הדוש לו. אני לא יודע מי הדוש לו פשוט, אבל... יאללה, מפרגנים בלייקים, 108 לייקים, מעולה. לפני שקניתי וי-בקס עם הקוד שלך. יא מטורף. אבל לא נראה לי שוי-בקס עם הקוד שלי זה כזה משנה, אתה מבין? זה כשאתה קונה בשופ זה משנה, אתה מבין? כשאתה קונה בשופ ומבזבז את הוי-בקס, זה מה שמשנה, אם אני לא טועה. טוב, חברים. יאללה. בואו נעשה ככה סקר קצר במהירות, אחי. במהירות. התחיל, כן, הבנתי שהתחיל. קיצור, תסתכלו, במהירות בודקים רגע, מסתכלים רגע על הזה, מהירות רצח, מסתכלים רגע, עלה, אייקורן קוויזי, טרללללללה, מי שלא עלה ואנחנו הולכים לצפות בו היום, טריפל אייץ' מידליסט, קופר ומרו לא עלו, קרמי וניה קיי, גם רוסים לא עלו,
פינינג, ויקו לא עלה אחי עם פינקיו, קנדה לא עלה, קלאונסקי, אוקיס שהוא שחק סולו בכלל, אג'י ודוק, ויאללה צ'אט מהר, בואו מהר, כי זה כבר מתחיל. בואו מהר ניכנס, חבל שנפספס את הארלי, כי הארלי זה הכי חשוב והכי כיפי לצפות, ויאללה, ביסט קפצ'ו חברים, כמובן שמים לייק אחי, כי תמיד לפרגן אחי, לא משנה מי זה. אוקיי, עדיין לא התחיל, בסדר, בואו נראה בינתיים מי לא עלה, שאנחנו נדע כבר, GFT סטרייק וסוריף, אתם לא יודע מי זה אחי, דיידוס וסטיין, אין לי מושג מי זה, פודסאי וסנייזי שקצת הצרפתים החזבו, קנדה ואייג'רס שגם קצת החזבו, מפי, איפה מפי? מפי נראה לי עלה, יומה וג'יימון, אין לי מושג מי זה אחי, יפנים אחי, רפיד וטוויס, אין לי מושג מי זה, אירו גם לא עלה, בוגה, בטמן בוגה לא עלה, אני מת, בטמן בוגה, צ'אט, בטמן בוגה לא עלה, איזה נוב אחי, גם בטמן בוגה מנסה, אפקס איידרופ ומפי עלו אחי בפוינט אחד, וכל הכבוד, יאללה. חברים, אוקיס משחק היום לבד חברים, הוא משחק גם אתמול לבד, אוקיס משחק גם היום לבד. יואו, תראו איזה מטורף, מיסטר סאביג', ודיל, קליקס, אפי קווייל. יואו, איזה מטורף, צ'אט. יואו, איזה מטורף שהם שמו על המסכים את השמות. אח שלי, יאללה, תן בראש, אח שלי, שחקן. יאללה, W, כולם W בצ'אט. יאללה, חלום להיות שם, הלוואי היה לי ויש שם פעם אחת, אחי. פעם אחת באמא שלי, לנו טורנמנט, אליפות עולם, משהו פסיכי. חייב, צ'אט. זה חלום, זה dream come true, אחי. מי שלוקח מקום ראשון, מה הוא מקבל? מי שלוקח מקום ראשון, לוקח $1,000,000 הביתה, חברים. הוא והדוש שלו מקבלים 500,000. יאללה, בוא נראה. יואו, בוא נראה מי רואה. נו, די, אחי, הצופים לא מעניינים, אחי. תראה לי את הפאקינג שחקנים. הופה, אח שלי היקר, הנה ויקו חזר. ויקו חזר. הנה ויקו ענוג. איפה קליקס? איפה בי קליקס? הנה קליקס, לא? הנה קליקס. זה קליקס, לא? קנדה, הנה קנדה חזר. הנה קנדה, אח שלי יקר. כולם שם מתפוסים. אחי, איפה קליקס? קליקס, איפה אתה קוסקוס, אחי? קוסקוס זה טעים ומתוק, אחי. בוגה עלה, כן. בוגה עלה, דפק קלאץ' אתמול, מטורף בוגה, כל הכבוד שלו. יאללה, פרשים אתה עושה שם... מה אני שומע, יאב, מה אתה דפוק? איפה קליקס? לא יודע איפה קליקס, אחי. Canada and Agers, your Chapter 4, Season 3, Major 3 champions, coming straight out of NA, representing. Honestly, yesterday was a little bit rough for them. They were contested by the greats, Thomas and Malabuka. But today, it's a different story. They're going to be uncontested. And if there's anything that I know about Canada, it's that when he is uncontested, every single game, לא ראיתי את המאני מייקר גם, the צ'אט, לא יודע damage איפה הם. needed for Storm Surge and find every single one מקווה of those שנראה end אותם games. במצלמות היום. And I mean, as you saw them on screen there for a moment, the French fans, we got a duo for you. It's Podesai, it's Snazy finding themselves here in the lower bracket, but the fight's not done. יואו, תשמעו את הצרפתים, כמה צרפתים, אחי. איזה צרפתים מטורפים. What can they do? What can they do? What can they change to make it happen today? Yesterday wasn't great for them. It wasn't a great day. But they can come back. They can definitely come back. איזה מטורפים, אחי, איזה קהל מטורף יש להם, אחי. And we're talking about a duo in Snazy who has land experience. מאני מייקר שם בכלל? כן, כן, מאני מייקר פה, I think אחי. they're going to need those fans today. I think they're going to need them on top form. And it looks like so far they're definitely doing that. For sure. Now, of course, we've seen these duos yesterday, but there's 25 from the last chance. וואו, איזה מטורף זה, אחי. תקשיבו, נדר אם אני הייתי שם, אחי, איזה מטורף זה היה, אחי.
ואמא שלי, כמה אייפ זה, אתם לא מבינים כמה אייפ זה, אחי. תחשבו שזה הטורניר השני הכי גדול אחרי וורד קאפ, אתם יודעים מה זה? טורניר השני הכי גדול אחרי וורד קאפ, זה מטורף. איך אפשר להיות שם? היית צריך לעשות, הנה סאבג' ובדיל, הנה סאבג' ובדיל! כן, אח שלי, בדיל, קוקינג. אחלה, בדיל וסאבג'. ראיתם את סאבג' ובדיל, אחי? איזה מטורף הוא. חלק עשה קוקינג, אני מבשל היום. איזה מטורף סאבג' ובדיל. טק, בוא נראה מה אנחנו מזהים את קליקס. כן, אתם רואים את קליקס? איפה קליקס עלו? יו, מי זה השרירי הזה? הופה, קליקס אפיק ווייל. הופה, ראיתם? האחרונים. הנה קליקס אפיק ווייל, אח שלי יקר. קליקסי זה, קליקס 03, אני מת. איזה מטורף קליקס, אחי. מי זה השור הזה? וואלה, אין לי מושג מי זה השור הזה. קיצור, בשביל לעלות לגמר הזה, צ'אט, אתם צריכים לעשות טופ 3 בערך ב-FNCS. 3 עונות קודמות, היה מייג'ורים, והיית צריך לעשות טופ 3, אחי, משהו מטורף, כאילו. ועכשיו, צ'אט, תקשיבו, אתמול, הנה יאניס וריזון, אני מת, הנה ג'אניס וריזון. ג'אניס וריזון, אני מת. איזה מטורף, אחי. בוגה עשה טופ 31. הוא עלה, מה יש לך ליאל? הוא עשה טופ 14 אתמול. מה יש לך? הוא עלה, אחי. בוגה עלה כבר. אתה פשוט לא ראית, ליאל, ינום. יש קליקס משחק, כן. זה נראה לי סופלר. זה אתה השור שם? סופלר, זה אתה משחק? אני מת. איפה קליקס? קליקס ראינו אותו. הופה, סנטד ופורלייזד, אני מת. סנטד ופורלייזד, חברים. סנטד ופורלייזד, הדו של קליקס, אחי. באיזה ריג'ן מאני מייקר משחק? יו. מאני מייקר יו. השור זה מאני מייקר? איזה מאני מייקר? הופה, אברהם, אח שלי היקר. מה אני רואה? אברהם, זה מטורף. אברהם, אח שלי היקר, תודה רבה לך על החידוש חבר המועדון, יא גבר מלך. בעצם זה חבר מועדון ראשון שלו. עשית משתמש חדש כאילו? אברהם, זה מטורף. איפה אברהם? אברהם, מה עשית, אחי? זה מטורף. תודה רבה לחבר מועדון, אחי, יא גבר מלך. אחלה פרש, אחלה גיל, אח שלי יקר, אתה אוהב אותך. יואו! אחי, נראה לי זה... צ'אט. אחי, נראה לי זה הוא, צ'אט. נראה לי זה הוא. נראה לי זה מאני מייקר. אחי. צ'אט, נראה לי זה מאני מייקר. אחי, זה נראה לי מאני מייקר, אחי. איזה חמוד. נשבע שזה מאני מייקר. בדוק זה מאני מייקר, זה הוא, אחי. אין סיכוי שזה לא הוא. Commodity this weekend. Only 50 teams will be able to make it there. We saw half of them qualify yesterday. Today, we will secure our final entrance onto that battle bus. Who do you want to see take it all? איזה מטורפים, אחי. אפשר לי שרשם הטורניר הזה? לא, אי אפשר, צ'אט. אתם הייתם צריכים לעשות ב-FNCS עם טופ 3. היה 3 עונות קודמות. קוולים, מי שהיה עושה טופ 3 עלה לגמר כבר, לפה. והיה לו 2 צ'אנסים לעלות, והיה גם את הלאסט צ'אנס מייג'ור, אז בעיקרון זה 75 דויים, שמצטמצם ל-50. כעיקרון, גם אם עלית לפה, יש לך $40,000 מובטחים, זה בטוח, ב-100%. היום זה היום החשוב, מי שלא עולה, הולך הביתה עם $40,000, מי שעולה, הולך הביתה עם $10,000 בטוחים. ואני מייקר בן 14 שם, נשבע איזה גרוע אני. ואללה, אח שלי יקר, בן 14 והוא שם, אתה מבין? $40,000, אחי, מובטחים. מי נראה לך ינצח? וואו, אני חושב שבדיל וסאבג' יתנו בראש
היום. אני חושב שוודאל וסאביג' ייתנו בראש היום, אחי. הם שיחקו כל כך טוב בלאסט צ'אנס מייג'ור, הם עשו טופ אחד של 100 ומשהו פוינטס הפרש, אם אני לא טועה, שזה מטורף, כאילו, אחי. וואלה, אני לא יודע מי זה הסיני הזה, אחי, אבל כן. מי זה, אחי? פלייסמנט טופ אחד, לאסט צ'אנס מייג'ור. זה כנראה אושיאניה או משהו, אני לא יודע איפה, אני לא יודע מה זה הריג'ן הזה. רגע, בוא ניתן ככה במהירות, ככה שיהיה לנו בלי דילי בכלל, חכו רגע. שחקן שלט, שחקן שלט. רגע, פריש השחקן, שחקן, אח שלי יקר. רגע צ'אט, אני מעביר את זה, כמה שפחות דילי יותר טוב. יאללה, יש לנו את זה. איך אתה חושב שההורים של מאני מייקר הזה הגיבו שהוא אמר להם, אבא, אם הם מזמינים אותי לטורניר על $4 מיליון בפורטנייט? אני מת, אחי. איך אתה משכנע? וואלה, תשמע, הוא ניצח טורנירים קודמים. יש לו $20,000 בערך הרנינגס, אז מאמינים לו. וואלה, צ'אט, 240 צופים, ואנחנו 135 לייקים. תקשיבו טוב, צ'אט, תקשיבו טוב. אם אתם לא שמים עכשיו לייק, זה מה שאתם הולכים לראות כל הלייב. איפה הלייקים? לא הבנתי, אתם לא שמים לי לייק, אח שלי יקר. אתה מתעסק איתי? לא הבנתי, מי שמתעסק מתרסק, צ'אט. איפה הלייקים? עכשיו 200 לייקים. אין 200 לייקים, אני לא ממשיך את הלייב, אני סוגר את הלייב, זהו. יאללה צ'אט, אני סוגר את הלייב, זהו. זהו, הנה. הנה, אתם גם לא שומעים אותם, זהו. לא שומעים אותם, זהו, כלום, אין, לא שומעים, אין 200 לייקים, זהו, רגע, אני שם מיוט על המיקרופון גם. זהו, מיוט על המיקרופון. מגדיל לכם את ה-FHF בחנות, רגע, הופ, הנה, תצפו אחי ב-FHF בחנות, יאללה. בהצלחה חברים, דברו איתי, הלו, שימו לייק כבר, מה זה? אח שלי, לייק עכשיו, לא הבנתי, צ'אט, מה אתם... ינובים, מה זה ביי? מה ביי? הלו, מה ביי? מה זהו, אתם הולכים? הבנתי, זהו, הבנתי, בסדר, טוב. זהו, הנה, החזרתי, הנה, בסדר. זהו, רק אל תבכו, בסדר? אל תבכו, יא בכיינים. יא קמצנים, זה מה שאתם צ'אט, קמצנים, אחי. אין לך חברים, אין לי חברים, אחי. רוצה להיות חבר שלי? אין לי חברים. צ'אט, מי רוצה להיות חבר שלי? מי רוצה להיות חבר שלי? מי? אופה, נכנע לאיומים? אח שלי, לא נכנעתי לאיומים. פשוט, אתה יודע, צוחקים. אם אתה לא יודע מה זה צחוקים, אז אתה NPC פשוט. כמה לייקים ל-200? וואלה, 12 לייקים ל-200. זהו, על זה אני מדבר, אח שלי יקר, על זה. על זה אני מדבר. 12 לייקים ל-200, כמו שצריך, אח שלי יקר. שמים לייק, יאללה, תפרגנו בלייק, אחי. לא עולה כסף, כסף זה לא עולה לכם. זה עולה לכם את האצבע שלכם, שאתם לוחצים על העכבר לייק, אחי. זהו, זה מה שזה עולה, אחי. שימו לייק כבר, ינובים. וסאב, כמובן, סאב, צ'אט, להירשם, אחי. לערוץ, אני מנסה פה, אני משקיע בערוץ, תכף הולך לעלות סרטון, צ'אט, הולך לעלות סרטון בערוץ, אתם מאמינים שפרש עושה סרטון? פרש העצלן עושה סרטון, אתם מאמינים לדבר כזה? אתם מאמינים צ'אט? וואו, עוד 9 סאבים אנחנו 12,700, אחי. צ'אט, אתם מאמינים שאני הולך לעשות סרטון? אתם מאמינים לזה? לא, פרש הגבר, מה אני רואה? כן, אח שלי, הולך לעשות סרטון. אתם מבינים? מטורף. מי ייקח את המיליון לדעתך? תשמע, את המיליון... וואלה, תשמע, אז חכה, בוא נראה מי קודם הלך, ואז אני אגיד לך, אני לא יכול להאמר על הימור, אתה מבין? זה לא עובד ככה. אבל לייקון וקורנד הראו את עצמם מאוד מטורף אתמול, ממש מטורף, אחי. אבל תחשוב שאין שם את סאביג', עדיין הוא לא שיחק נגד סאביג', הוא לא שיחק נגד ותהיו, הוא לא שיחק נגד קליקס, הוא לא שיחק נגד קנדה, הוא לא שיחק נגד כל כך הרבה טימים, למרות שקנדה הוא כן שיחק, אבל הבנתם. מאני מייקר גם, אתם מבינים? יש פה כל כך הרבה טימים שעלו, אחי, ופשוט לא שיחקו אתמול, כי הם לא עלו בטופ 3, הם עלו בלאסט צ'אנס מייג'ור, אתם מבינים? למה היו אנשים שונים באופן ובסמי פיינלס? אני אסביר, נווה. יש 75 דויים, אוקיי? זה מתחלק ל3 ימים. היום הראשון... just the most disgusting snipe shots. The double back-to-back to the dome. קיצור, קינג.
קיצור קינג, תקשיב, קינג, לא קינג, סליחה. אתמול היה 50 דויים שעשו טופ 3, טופ 4, טופ 5, משהו כזה, ב-FNCSים. איזה FNCSים אני מדבר? אני מדבר 3 שנות קודמות, שהיה FNCS בצ'פטר 1, צ'פטר כאילו סיזון 1, צ'פטר 4, סיזון 2 וסיזון 3, צ'פטר 4, אוקיי? כל זה, מי שעשה טופ 5, טופ 4, עלה בטופ 50 הזה, אוקיי? זה מכל הריג'נים, 6 ריג'נים מחולק, בערך 5, 7 דויים, אני לא יודע, הבנתם? עד 50 דויים, סבבה? אז הם עלו, אוקיי? הם עלו, אחי. נראה לי שזה, כן, הבנתם. קיצור, הם עלו, אחי, 50 דויים מכל הריג'נים, סבבה? ומכל הריג'נים האלו הם עלו, וזה היה היום הראשון, זה היה אתמול. היום השני, זה בגלל שאתמול עלו 25, אז מי שלא עלה אתמול, יש לו עוד צ'אנס היום, אוקיי? ואז מגיע גם ה-25 דויים שעשו, היה last chance major, היה אתמול, סליחה, עונה קודמת, היה last chance major לאנשים שלא הצליחו לעלות ולא עשו טופ 5 או טופ 10 או משהו כזה, וזה הצ'אנס האחרון שלהם לעלות. זהו, מי שעולה פה, יש לו $10,000 צ'אט, מי שעולה פה היום, טופ 25, $10,000, מי שלא עולה, יש לו $4,000. יש לו $4,000 מובטחים הביתה, וזהו. אבל מי שעולה, יש לו למחר $10,000 מופחתים בוודאות. ויש פה כל כך הרבה דויים שמכירים שזה מטורף. יש פה את קליקס, יש פה את איך קוראים לו? את קנדה, יש פה את מאני מייקר, יש פה כל כך הרבה אחי אנשים, וואו, זה מטורף. ג'ף לא משחק עם קנדה? לא, ג'ף לא משחק עם קנדה. בוגה, בטמן בוגה, בוגה כבר עלה אתמול, בוגה אתמול עלה. יש פה גם את בטמן בוגה, השני. הבוגה השני, אחי. יאללה, צ'אט, זה עוד מעט מתחיל, זה מטורף, אחי. עוד 4 לייקים אנחנו 200, מטורף, שימו לייק, אחי. רמת אמינות, סומין בטורניר. איזה סומין בטורניר, איזה. יאללה, צ'אט, אנחנו מתחילים. המשחק הראשון מתחיל, אחי. חברים, אנחנו מתחילים, let's go, אחי. יאללה, פול ווליום. פול ווליום, חברים, לכו תביאו חטיף, משהו, זה, משהו טוב לאכול, אחי, לשתות. יאללה, התחלנו, אחי, איזה מטורף. יואו. ג'אניס ריזון, נוחתים, uncontested, נהנים. טק, בוא נראה את קנדה. Up at the far north side, Giannis immediately heading for this crude harbor drop. It seems as though Giannis and Reason, maybe with the intentions of not trying to eat early surge damage, but as we can tell, the 50-50s, they have begun. Teams that got the better drops already letting their opponents אחי, know. נייס. לא יודע מי זה, אחי, ברייסיקס וצ'אבס. הם כנראה, הם אתמול שיחקו, בגלל זה הם כאלו קונפידנס, ולא אכפת להם, הם לא לחוצים גם. טייסון עלה, כן, טייסון עלה כבר אתמול. פאמס ופאץ', אין אף אחד. סאבג' מת, לא, אני לא מאמין. סאבג', לא, סאבג'. לא מאמין, סאבג' מת, אחי. הוא השאיר את זה לבד, את, נו. ודיל, אחי, ודיל נשאר לבד. ודיל קלאצ'ר, צ'אט, ודיל קלאצ'ר. מרסטת שלה, כן, עם טייסון. אני לא מאמין, אחי. So I feel like they're just confident. They're ready to take whatever challenge is going to be before them. They want a little bit more loot, a clear path towards the middle of the zone, even though this time it's on the corner. And right now they're trying to go for the flag. And third-party shots already interrupting this off-spawn battle. That's going to force the adapter back. And he might have to go ahead and loot. He only has one combat SMG and not much to work with. מי שלא עולה היום בטופ 25, מקבל $4,000 בטוחים. $4,000 בטוחים. לא, $2,000, $4,000. יכול להיות שזה מחולק פשוט, ואז זה $2,000. לא, הם פשוט בורחים, אחי. בראבדה ו-FKS בורחים, אחי.
אוקיי, שוב פעם לבד, כן. הופה, הנה קליקס, קליקס. הנה קליקס, אח שלנו היקר, אחי. אחלה קליק שבעולם. איך קנדה, למה ככה? אחי, איפה ודיל? תראו לי את ודיל, אחי. ודיל חי, אחי, הוא ברח להם, אני לא מאמין. ודיל ברח להם. יופי, מעולה, מעולה. ודיל חי, ודיל חי, מעולה, אחי. Oh, wow. Actually, they weren't necessarily contested. They were taken out on their drop. You saw Vatihio go ahead and get that reboot card, trying to give his teammate a second chance at life. אוקיס, אוקיס לבד! Respect on his name, already getting one elimination. אוקיס לבד, אחי. אני לא מאמין, אוקיס לבד צ'ט והוא פשוט מפרק, אחי, איזה מטורף אוקיס. קמי וסטי עלו, קמי וסטי עלו, כן. מה עם סאביג'? סאביג' מת באוויר, מת באוויר. מת באוויר וודיל לקח לו את הקארד. אחי, איזה מטורף אוקיס. צ'ט, הוא לבד, הוא לבד, הוא אשכרה לבד, אחי. אני לא מאמין, אחי, הוא אשכרה לבד. בקי קיבל בן, כן, בקי קיבל בן. אוקיי, זה אשכרה לבד, אחי. קנדה, הנה קנדה. קנדה. כי הוא משלט? שחקן, אח שלי יקר. למה? כי אתמול בקי שן או משהו ובדנמרק אסור לעשן, משהו כזה, אחי. מטורף. את הפנים שלו, הוא נראה כאילו איזה עצוב הוא. וואלה, מה לעשות, אחי, אני מבין אותו, זה נוקס. זה נוקס, תחשוב שאני ואתה היינו עולים עכשיו לגרנד פיינלס במידליסט ופתאום אתה לא יכול לעבור, אחי. אתה לא יכול לעבור, אחי, ואני צריך לשחק סולו. אתה יודע מה זה? הדפוק. איפה הפראגר? איפה הפראגר שלי? למרות שאני אסתדר בלעדיך, אבל אתה הפראגר, אחי, אני צריך אותך. אני צריך אותך לקרי, אחי, קרי פראגים, אתה מבין? לקילים, אחי. אתה שחקן, זה נוקס, מה? איך אני יכול לשחק בלי שחקן טוב? זה לא עובד ככה. just trying to do what he can as far as making sure that he's able to suppress Pink in the process. בוא נראה את מאני מייקר. איפה מאני מייקר, אחי? תראו לי את מאני מייקר, כפרה עליכם. שתך בא לראות את מאני מייקר, החמוד הזה. הנה הצרפתים, הנה הצרפתים. הנה הצרפתים. The fan favorites on their side in the stadium. I hear them loud and proud already, and they're trying to אחלה קליקס, אחלה קליקס. וואלה, 300 צופים, כמה לייקים? 221 לייקים. צ'אט, כל מי שיכול רגע לרדת ככה למטה, שנייה ככה, לצאת מהמסך המלא, לתת ככה בלייק, תנו לי בראש, תנו לייקים, אחי, תכבדו אותי, כפרה עליכם. תהיו גברים, אחי. אני מעלה, אני משקיע, אני באמת עוד מעט הולך לצאת סרטון, אחי, צ'אט. אשכרה עשיתי סרטון, אחי. סרטון עשיתי, צ'אט. פרש עשה סרטון, אתם מאמינים? פרש עשה סרטון, אחי. עוד מעט הוא הולך לצאת גם, כן, שתדעו. באיזה ריג'ן בוגה משחק? NA סנטרל. בוגה כבר עלה, שתדעו. הנה פולרייזד, יו, פולרייזד, אחי, ה-AI בוט, חברים. מי מכיר את AI בוט, אחי? המטורף הזה, אחי. כן, פרגנו בלייק, אחי, זה בחינם, צ'אט. הנה פולרייזד, כן, הנה פולרייזד. וואלה, חתיך פולרייזד, איזה פוני, ראיתם? איזה פוני יש לו. יו, פודוסאי וסנייזי פורצים, אחי. אומר לי פורצים. יאללה, כמה לייקים אנחנו? 243, יאללה, מתקדמים, מתקדמים. עוד שנייה אנחנו 300 לייקים, 300 צופים, 50 צופים עשמו לייק, אבל בסדר, לאט לאט, הכל בסדר. פרש השחקן, שחקן, אח שלי, אני שחקן, אח שלי יקר. כמובן, כמובן, יאללה, יאללה, נו. שלום ו-MK פאפה, אין לי מושג מי זה, אחי. פשוט יושבים בבוקס ולא זזים. קינג ופייז, פייז קאמה. אשכרה קינג, אחי. פינג וויקו. גו, ויקו, גו. מי מכיר את זה, צ'אט? איזה מטורף ויקו, אחי. בטמן בוגה פה באייגראונד עם רפיד.
זה בוגה השני. בטמן בוגה השני, ראיתם בוגה השני מה שנקרא? And they Sniper? immediately got out of Mega City because that's one of the things we talked about to start the show is how contested it actually is. They could easily take a building on top, but they're taking a little bit of the safer route or what they thought would be because right now Pink and Vico are slowly but surely looking like they're going to try and sneak up and see if they have any opportunity to take over. But if you can see in the mini-map, they're going to choose to go הראו אותו כבר פשוט מקודם בגלל זה. פורטנייט מנסים להראות כמה שיותר אנשים, אתם מבינים? וואלה, מעניינים יראו את מאני מייקר, נראה לי שהוא בלי מצלמה בכלל, המטורף הזה, המאני מייקר הזה. נראה לי גם בגלל זה לא מראים אותו, אחי. קייזן, אופה, עוד צרפתים, אחי. קייזן וקלמן, עוד צרפתים, אחי, איזה מטורף זה. רגע, זה שלב הגמר? לא, זה החצי גמר. חצי גמר. פה מי שעולה צ'אט, תקשיבו, מי שעולה פה בטופ 25, מחר יש לו $10,000 בטוחים. מי שלא עולה, ה-25 דויים שלא עולים פה, יש להם $4,000 מובטחים, וזהו. והם יוצאים מהטורניר עם $4,000. ודיל עדיין חי. ודיל הרים את סאבג' מטורף. יופי, כל הכבוד. כל הכבוד לודיל, הקלאצ'ר שלי. אח שלי יקר, ודיל שחקן, ודיל שחקן. יש למד ממך לעשות בניינים. בדיוק, אח שלי יקר, אתה מבין? מהטוב ביותר. אחלה סאבג', אחלה סאבג'. היידה סאבג', איזה חתיך, איזה חתיך צ'אט, איזה חתיך סאבג', תגידו שלא. תגידו שלא, אחי. $10,000, 40,000 שקל. וואלה, מכובד מאוד, נכון? נכון? 40,000 שקל, רק על זה שאתה עולה בטורניר בפורטנייט. אתם מבינים מה זה? צ'אט, אנחנו 330 צופים. באמת, אתם מטורפים. באמת, איזו תמיכה מטורפת יש לי בימים האחרונים. תקשיבו טוב, צ'אט. לכו רגע למטה בתיאור. לכו רגע למטה. תפו איזה תיאור, אחי, עזוב אותך תיאור. לכו רגע פה למטה. שימו לייק, אחי. תהיו גברים, אחי. תפרגנו לי רגע ככה ל-300 לייקים. אני פה מתאמץ. אני משקיע כמה שאני יכול. באמת, אני מכל הלב שלי וכמה שאני יכול, צ'אט. הנה מאני מייקר, הנה מאני מייקר, הנה הוא. הנה מאני מייקר, איזה חמוד, איזה חמוד. הוא שם מצלמה, אחי. איזה חמוד. צ'אט, איזה חמוד הוא, אחי. באמא שלי, תגידו שהוא לא חמוד. איזה חמוד, איזה ילדון, אחי. יואו, איזה מטורף הוא. בן כמה הוא? 14. 14, צ'אט, 14. הוא שחקן שלט, כן, הוא שחקן שלט. איזה מטורף מאני מייקר, אחי. בן 14 וכבר בקופנהגן, ואני יושב בבית, אחי, משדר אותו. אתם מבינים איזה מטורף הוא? איזה מטורף הוא, אחי. בסדר, אח שלי, יום אחד שתני וזנוקס, נהיה שם, אל תדאגו. אני כבר אומר לכם, הדו שלי זה זנוקס, לעונה הבאה. אני וזנוקס, אחי, כאילו גם לעונה הזאת בינתיים, מה שאנחנו יכולים, שזה הזירו בילד. עונה הבאה צ'אט, אני וזנוקס, אחי, מפרקים את כולם. כבר אומר. פרש, אתה פוז, למה ככה? אם הוא בן 14, אני בן 200. יפה. פרש, אפיקוול וקליקס מתו? לא נורא, אחי, הכל טוב. משחק ראשון, הם מבינים את המשחק, הכל בסדר, לא קרה כלום. זנוקס לא בן... לא, איזה, אחי, גם 15, 14, גם משהו כזה. אשכרה כבר רווח $4,000. וואלה, מטורף, אחי, אין לי מה להגיד, אחי. הוא מטורף, אחי. בוגה עלה לגמר, בוגה, כן, בוגה עלה כבר, צ'אט, בוגה עלה. פינקו וויקו פורצים את אוקיס? מסכן אוקיס, אחי, איזה מסכן אוקיס. פשוט פרצו אותו, אחי. הם יודעים שיש סולו והם פשוט פרצו אותו, אחי. איזה מסכן אוקיס, אחי. מבאס לא אוקיס, באמא שלי, אחי. איזה באס שבא כאכל בן, אחי. אכלת בן, אחי, גם לא קיבלת כסף, גם בזבזת כסף על כרטיס טיסה, אחי, וגם אחי הלכת הביתה, אחי, בבאסה, כאילו. 3 כאילו דברים, אחי, מטורפים, כאילו, זה מבאס, אחי. אשכרה, נכון? מטורף, אחי, זה מבאס, רצח. תפוז זה טוב, תפוז זה טוב. צ'אט, אבל אחי, אתם לא שמים לייק, אחי, מה יהיה איתכם? אתם רוצים מסך שחור, לא הבנתי.
הם מטיסים אותך? מטיסים אותי, ברור, מה יש לך? זה מטורף, מטיסים אותי. למה הוא קיבל בן? כי בדנמרק, שמה בדנמרק או משהו, אסור לעשן או משהו כזה. מה, שאתם רוצים מסך שחור? אתם רוצים את המסך השחור, אחי? זה FHF על כל המסך? לא הבנתי. לא הבנתי, צ'יט, אתם רוצים מסך שחור על כל המסך? לא הבנתי. אתם עוד פעם מנסים אותי, אתם יודעים שאני יכול. אתם יודעים שאני יכול. לא, אז אני רוצה עכשיו 300 לייקים. אם אין 300 לייקים, אתם אוכלים מסך שחור. עליי מסך שחור. אני מכבד אתכם. עליי מסך שחור. נותן לכם כבוד, אחי. פולורייז, יואו, מה אני רואה, אחי? הם פשוט דווקו סקאי בייס לשמיים, אחי. איזה מטורפים הם. יואו, מה אני רואה? וואו, אחי. איזה מטורף הוא, אחי. אין, פולורייז, השחקן. חן בסטוללייט. actually looking to contest. They don't want to let this Rift Island objective points go for free. If only they saw the damage that was put on both of these players before they even touched down on the island. אחי, חן בסטוללייט, אחי. יואו, כמה אנשים עולים לאיילנד, אחי, מה אני רואה? מה זה, כמה אנשים באיילנד, אחי? זה חן בסט, כן, זה חן בסט, אחי, אני לא מאמין. And that's one of the things I was thinking. It was very, very passive yesterday. Even solos were able to take it. But as the VOD review goes on, as time passes, players are going to realize there's nobody up there. But when everybody thinks the same, now we have 4 teams on top of Rift Island ready to battle it out. One of them, מטורף, אחי. 141 above. אין ישראלים. לא אמרת שאין ישראלים? נו, אחי, חן, אחי, זה חן המאמן, מה זאת אומרת? גול חן, אחי, חן בסט. Every little bit counts, but we've gotten a good idea of what's been happening directly in the game so far. הנה, השתלה מטורקיה. Gotta make game analysts to give us a little פיצה בלי אננס, אח שלי היקר, עם הרוסים מתחיל. פיצה, אח שלי היקר. He's got that like you, could you got that, so me did I need. אח שלי היקר, פיצה בלי אננס, תודה לחבר מועדון. אח שלי היקר, אם אתה רוצה להוסיף אותי לחברים, אתה מוזמן, אח שלי היקר. זה הטבה, יא גבר. אתה מוזמן, אח שלי יקר, אוהב אותך, תודה רבה. תודה רבה לך, מועדון. תפוז, אחי, תפוז אמיתי. מה זה, צ'אט, יש לנו רכבת, רכבת של חברי מועדון בינתיים. שרק אני רואה את זה, יכול להיות רק אני רואה את זה, אני מטומטם. וואלה, 17 לייקים ל-300, וואו, אתם מטורפים צ'אט. פרש, רוצה לאשר אותי? אח שלי, רק חברי מועדון. אתה חבר מועדון. פיירדוג, יאללה, למה לא, אחי? תוסיף אותי, אני אאשר. אבל עוד מעט, לא עכשיו, פיירדוג. תוסיף אותי, אני אאשר, השם שלי זה נום פרש, אחי. שם, אין בעיה, פיצה, אני אוסיף אותך, אחי. אם אני אוסיף אותך גם עכשיו, אני לא יכול, אז תשלח את השם, אני אוסיף אותך רגע. סבבה? יאללה, זריז, אבל זריז. זריז. אני רגע מוסיף בזריז, אחי. צ'אט, סליחה, אוהב אתכם. אבל חברי מועדון חייב להוסיף, אחי, ככה זה עובד, אין מה לעשות. הופ, הוספתי אותך, אחי, הגבר מלך. יאללה, חזרנו, זהו, חזרנו, זהו, אנחנו פה, צ'אט, אנחנו פה. יאללה. חניקות. טוב, חן בסט לקח את האלן, צ'אט, אני לא מאמין. למה הוא קיבל בן? כי בדנמרק אסור לעשן או משהו כזה, והוא לא ידע פשוט, וזה קיבל בן על זה כנראה. מה ההבדל בין רוסי מלך לרוסי מטורף? אח שלי, יש מלא הבדלים. אחד, אתה רוסי מטורף, אחי, אתה מבין? 2, אחי, יש לך גם הטבות מסוימות, אתה מבין? Again, you have to remember they're the ones who actually secured the capture point here, so they've got some decent loot. אתה מכיר את בן אפן? ברור שאני מכיר, אח שלי יקר. סתם, לא יודע מי זה בן אפן, כפרה עליך, למה אתה שואל אותי את זה כל הזמן? טוב, יאללה. אחלה פרש, אחלה גיל, אח שלי. זו אותה הטבה. תשמע, אבל אני אומר לך שזה, אני נותן לך הטבה שונה, אקטיב, אח שלי יקר. אתה יכול לשחק איתי וכאלו, אתה מבין? טוב. 343 צופים, שימו לייקים וסאבים, אח שלי, שמים, הם קמצנים, הם לא שמים, אתה מבין? ג'ייקוב. אולי אתה תשכנע אותם, אחי. תשכנע אותם אתה, אחי. תשכנע, ג'ייקוב, הם לא שמים לייק, אחי. אני מואכזב מהצ'אט, אחי. רותם, תודה על הסאב, אח שלי יקר. מעריך. איפה הלייקים? לא יודע, אין לייקים, אחי.
אתה רוצה לראות איך יהיה לייקים? אתה רוצה לראות? יואו, ג'יימון מת, אחי. יומה נשאר סולו. ג'יימון, מה ג'יימון יעשה, אחי? שלום, הוא קרא לו שלום, אני מת. הוא קרא לו שלום עכשיו, שמעתם את זה צ'אט? שלום. שלום. אני מת. חושב שאתה... כן, היה לי הזקות, אני גר בראשון. Now you can see him starting to get lit up by some of that storm surge. Accountability as far as your surge strategies are concerned, it can be very difficult to maintain it throughout because there is just so much action happening as some of the congestion builds. יומה, הסולו הזה הורה בהם, אני מת. Players like Yuma are bound to get caught out on those later rotations. יו, פינק אחי מת, פינק יו מת, אני לא מאמין. פינק יו מת, אחי. ענו בזה. So it's almost an all or nothing situation if they want to keep as best chance as possible for them to try to stay alive. I see a Vico. I don't see Pink. Got to imagine he is by himself as a solo and he's suffering to surge right now. 13 below the threshold. Now he's in zone. Everything crumbling down. Only a few seconds to try to land the shot that matters and he's not going to be given that opportunity. Down goes Pink. Vico מת. Unlucky. בנוס חי. וואלה, בנוס אחי לא עלה, אחי. הופה, הנה קנדה ואינג'רס, ואני גם רואה שם את פיטרבוט, מה? פיטרבוט גם עלה? יו, גם פיטרבוט פה, צ'ט, אני בהלם. מה, אני מקרמת? לא נורא, אחי, פעם בא. And again, so many teams just trying to keep tabs on where everybody else is in the lobby. And players like Ping. קורי ופינג, אחי. הרוסים, אחי. האוקראינים בעצם. אבל גם נזרום. תפוז המלך. זה הגמר לא, זה חצי גמר, צ'אט. תקשיבו טוב, צ'אט. פה יש 50 דויים, יש כולל 75. ה-50 דויים שעולים, אתמול עלו 25. היום, צ'אט, היום, מי שלא עלה אתמול, יש לו עוד צ'אנס להיום, אוקיי? 25 דויים שעולים היום, זוכים ב$10,000 בטוחים. מי שלא עולה, יש לו רק $4,000 בטוחים. אוקיי? אז יאללה. אני חושב שוואדיל וסאבג' נותנים פה בראש היום ולוקחים ווינים, אחי. אני חושב. וגם קנדה יפציצו. אני חושב שגם קנדה וגם ודיל וזה יפציצו היום. ודיל וסאבג'. כמה לייקים אנחנו? 297 צ'אט, עוד 3 לייקים. אנחנו 350 צופים. 50 צופים לא שמו לייק, אבל תשימו לפחות 3 לייקים. זהו. לא ביקשתי יותר. 3 לייקים. זהו, אחי. זהו. יאללה, שימו לייק, אחי. וסאב ו-FHF בחנות. מה שאתם יכולים. זה בחינם, אחי. קליקס חי. אייג'רס, קראק, 1 HP. יו, שם רוקט לאוויר, אחי, איזה מטורף הוא. מצא מיניז, אחי. וואלה, מצא 6 מיניז, זה מטורף לו. מה קנדה עושה, אחי? קנדה לחוץ נראה לי, מה הוא עושה, צ'אט? לא נורא. ישמן, למה ככה, אחי? 308 לייקים, יא אחים יקרים, תודה רבה על הלייקים. יואו, אחי. קנדה, אייג'רס נותן קיל, אחי. טוב אייג'רס. חשוב, יש לך פלופרים. טוב. לזון. טוב. איזה שחקן, אחי. טוב, אחי, אייג'רס, טוב, אחי. הוא מצא מדמיסט, הוא מצא פלופרים, יואו, אחי, אני לא מאמין. איזה מזליסט אייג'רס. He's trying to do what he can to make it across, but this hill phase is just so problematic still. טוב, אייג'רס, טוב, איזה שחקן, אחי. איזה שחקן הוא, אחי, מה אני רואה? איזה מטורף אייג'רס. הוא רץ לקנדה, הוא הוריד 2 בתוך הזון, יש לו ריפרש, הוא עם 1000 מאץ, צ'אט. מטורף אייג'רס, וואו, באמת שזה וואו, אחי. באמת שזה וואו. מביא לו את המאץ שלו. וואו, אחי. וואו, איזה מטורף אייג'רס, אחי. קליקס עדיין חי. קליפס הרג את... מי זה? פאפה משהו? טוב, אחי, טוב, שחקנים. קליקס, זה שחקן.
אימא'לה, איזה מטורף המשחק הזה, איזה מטורף. סאביג' ומדיל החמודים שלי עם 3 קילים. פלופרים, מיניס, ביג, 500 מאץ. וואלה, הוא די צ'יל, אחי, הוא צ'ילינג מטורף, אחי. אימא'לה, אחי, יאללה, סאביג', יאללה, סאביג', תן בראש, סאביג'. יאללה, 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 סאביג', יאללה. קליקס גם חי. Some of these teams who were asking, do you got what it takes to get your ticket onto the battle bus? What about the roller coaster this team's going through from down the mountain, across the river, over towards Nottingham? I think best case scenario, honestly, Taco, is it going south, continuing on towards that island? If it goes back on over to the west, this is going to be a nightmare for anybody that doesn't have mats, as Clicks is using the last little bit that he does have left, but he finds another elimination on the ping. קליקס נותן בראש, אחי. Managing to find these players טוב, who are קליקס, looking טוב. to just find that final push רסיסים inward. אתכם, רסיסים. But again, this is the beauty of being able to play from that backside of the zone. פישי וטלס, לא יודע מי זה בעית, Clicks, אחי, I אין לי think, מושג trying to be מי אלה, careful, אחי. and we are getting a little glimpse here of a team that's momentarily on high. Whether or not Fishy and DMK are going to be able to hold this is a different question entirely, but for the time being, they look well situated. קליקס שחקן, שחקן! קליקס השחקן! אח שלי יקר. 380 צופים, חברים. כל מי שפה ורוצה שקליקס ינצח, או אייג'רס, או קנדה, או ודיל וסאביג' שימו עכשיו לייק. אני רוצה להגיע עכשיו ל-350 לייקים. פרגנו בלייק, רדו שנייה למטה, לפני שמתחיל האנד גיים, שימו רגע לייק, אחי, והתחלנו באנד גיים. סאביג' מוריד, אחי, סאביג' שחקן, אחי, שחקן. ודיל מת. סאביג' נשאר לבד. לא נורא, אפיקווי, לא נורא. לא נורא. ודיל. זרק לו ספלשים. שתי ספלשים. זורק אילוף. יש פה עוד אילוף. מלא אילוף, מלא מאץ. יש לו קראשפדים. סאביג' דופק קראשפד. נכנס לתוך הזון. עושה רמפה. טוב, סאביג' טוב. אימא'לה, איזה מטורף הוא. איך הוא נכנס לזון? טוב, סאביג' טוב. אתה סולו אבל אתה שחקן. אתה שחקן, אחי. קליקס נשאר גם לבד. טוב. לא מאמין. איי, קליקס. פודוסאי, אני מת. פודוסאי, השחקן. וואי, איך הקהל שם מטורף, אני לא מאמין, איזה קהל מטורף, אחי. אני לא מאמין, מה אני שומע שם, צ'אט, אני לא יודע מה אני שומע. 400 צופים, אחי, וואו, 400 לייקים, אני חייב להיות 400 לייקים, צ'אט. אימא'לה, טוב צ'אבס באייגראונד, קלמנט בחוץ לזון, הצרפתי אהוב עליי. קלמנט מת, 50 פוינטס, אחלה קלמנט. קנדה! השחקן והאגדה, צ'אט, מי שאמרתי לכם. קנדה, אח שלנו היקר. טופ 5. קנדה, סולו, 3 קילים, פורצים אותו לבוקס. קנדה מנסה כמה שיותר לשרוד, שם מיני, שם עוד מיני. האם הוא ישים את הרוקט? קופר הורג מישהו. קנדה יושב בלוגרם. KPM רפיד מת, קנדה מת. יו, מה הולך פה? קופר! עוד שנייה, הוריד 2, אחי. אני לא מאמין. צ'אבס וברייס ניצחו. כל הכבוד לצ'אבס וברייס. אח שלנו יקר. וואו, אחי, כמעט הוא הקליט את זה, ראיתם את זה? איזה מטורף הוא, אחי. כל הכבוד להם, צ'אט. עכשיו, כולם, עכשיו, צ'אט, תקשיבו טוב, צ'אט, תקשיבו טוב. אנחנו 417 צופים. לכו, לכו רגע לפה, אחי. לכו רגע, שימו לייק, אחי, תפרגנו. ג'י. שימו רגע לייק, אח שלי יקר, מה יהיה איתכם? לייק, אח שלי. 400 צופים, אחי, אתם לא מתביישים? 400, צ'אט, 418 צופים, אחי. מה יהיה איתכם, צ'אט? מה יהיה, אחי? שימו לייק, אחי. ינובים, אחי. אפילו לייק אתם לא שמים. וואלה, נעלבתי, אחי. כולם סאב, אח שלי. כולם סאב, לייק. אנחנו עוד שנייה ב-12,700 סאבים, אחי. או שכבר הגענו. צ'אט, הגענו ל-12,700? יואו, אם אני מגיע היום ל-13,000 סאבים, יואו, איזה מטורף, אחי. הוא דומה לטייפר? יכול להיות שהוא דומה לטייפר. חזיר אדום? מה החזיר אדום? מה הקשר חזיר אדום? דפוק. 12,700
700 סאבים, יאללה, מטורפים אתם. כמה סאבים אנחנו? ל-13,000, בוא נראה. אנחנו 283 סאבים ל-13,000 צ'אט. מטורף, אחי. תראה מי עולה, תכף אנחנו רואים טבלה. Yes, I think we can. Brilliant. Well, you know what? Now you've said that, I think you can too. Copenhagen, please give it up for Bryson Chubbs. וואו, איזה לחוץ הוא, צ'אט. הוא לא מאמין, ראיתם? הוא לא מאמין שהוא ניצח. צ'אט, איזה לחוץ הבן אדם. הוא כזה לחוץ. הוא לא מאמין שהוא ניצח. טוב, חברים, בואו נראה טבלה. בואו נראה טבלה בזריז. מי בינתיים עולה בגמר. בואו נראה בינתיים טבלה. יאללה. סיזון לידרבורד. אוקיי, צ'אבס וברייסקס. אוקיי, צ'אבס וברייסקס. הוא רועד רצח, הוא בהלם, צ'אט. הוא פשוט בהלם, אחי. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. צ'אבס וברייסקס, 5 קילים ווין. כל הכבוד. מרו וקופר עם 4 קילים שכמעט הקליט שם באחרון. אבל לא נורא. קנדה עם 4 קילים וטופ 4. סליחה, טופ 5 אם אני לא טועה? לא, טופ 4, 5 קילים. בטמן בוגה בטופ 4, אחי. אני לא מאמין איזה שחקן בטמן בוגה הזה. אטלנטיק, ליושה וסטנו. אני לא מכיר אותם. חן בסטופ 6, אחי. סורס ויומי אין לי מושג מזה. פיש אין לי מושג מזה. קלמט הצרפתי. טופ 9. פיש דה פיש. ודיל, אח שלי יקר. ודיל וסאביג' כשהם מתו בהתחלה עשו טופ 11. כל הכבוד, אחי. טופ 11. 4 קילים. ברגיל כזה, סבבה. וניה קק, אחי. האוקראינים וקרמי. טופ 12. פינג וקורי, טופ 17. פודוסאי גם, צרפתים. מאוד פייבוריטים שם. טופ 13. וכן, למה הרוב שם סינים? איזה סינים? איזה? כמעט ואין סינים. קוונטי וטיקי, טופ 15, 14 סליחה. קליקס, אח שלי, קליקס, 15. קליקס טופ 15, לא רע בכלל. לא רע בכלל, עשה טופ 16 ו4 קילים, יפה מאוד. אובה צ'יטין, הצ'יטר אחי. סתם, הצ'יטין ופיקסי שהרגתי אותו. דרך אגב, הרגתי אותו צ'אט, הרגתי אותו בדו מנדי קאפ. אני וזה הרגנו אותו צ'אט, הרגנו אותנו בזה אחי. פירקנו אותו. בוא נראה מי עוד יש לנו. מישהו שמכירים, ריזון ויאני, סך שלי וג'אני, סך שלי יקר וטופ 20. דיוק ואג'י קצת הכי מאכזבים. יש להם רק 2 קילים אחי וטופ 29, אבל לא נורא אחי, הכל בסדר, הכל עוד פתוח. פולורייזד, מה יהיה איתך? איך אתה טופ 23 רק? טופ 28 בלי קילים בכלל. אוקיס עשה קיל אחד, טופ 33. אשכרה אוקיס משחק סולו, תקשיבו טוב צ'אט. איזה גבר שהוא בכלל מנסה, תקשיבו טוב. הוא אשכרה מנסה סולו לעלות. וויקו ופינקיו שהרגו את אוקיס ומתו ישר אחי. אני לא יודע למה הם עשו את זה, אבל הם פשוט הגריפו אותו, כי הם יודעים שהוא סולו. וכן. אשכרה. בוגה עלה אתמול. כן, בוגה עלה אתמול. זה פשוט מישהו שקרא לעצמו בטמן בוגה. יש בטמן בוגה ויש בוגה רגיל, אתם מבינים? זה נגיד 2AM בטמן בוגה, הוא גם NA סנטרל פלייר. הוא יעני, לא יודע, פאנבוי שלו, לא יודע. קיצור, הוא קרא לעצמו בטמן בוגה, וכן. וכך הוא עכשיו משחק בקום, והוא טופ 5, אחי. מי עוד יש לנו פה שלא משחק טוב? וורטקס, וורטקס לא משחק טוב, אני מתו בהתחלה. המידליסטרים, אחי, מאכזבים, טופ 47, אחי. טוב, אבל כרגע צ'אט, מי שעולה זה קליקס, פודוסאי, קרמי, ודיל, אחי, עם סאביג', קייזן וסולרי קלמנט, שחקנים צרפתים מטורפים, צ'אבס, מרו וקופר, אייג'רס וקנדה, שוואו, אייג'רס וקנדה, כמו שידעתי, אחי, הולך להפציץ היום, זה היה צפוי ביותר. חן בסט, אחי, לקחו את האיילנד, כל הכבוד לחן בסט, וכן, איפה מאני מייקר? מאני מייקר. נכון, איפה מאני מייקר? מאני מייקר? איפה מאני מייקר, אחי? אתם רואים את מאני מייקר? הנה מאני מייקר. וואו, הם לא עשו כלום, אחי. מתו טופ 38. בסדר, לא נורא. 38 מאני מייקר, אחי? לא נורא, אח שלי יקר. יש רק 48 טימים. כן, יש טימים שאכלו בנים ופשוט לא הגיעו, ואין מה לעשות, אחי. זה מה שיש. יאללה.
כמה זמן? 5 דקות למאץ' הבא. בואו נשים לכם רגע ככה בלי דילי שיהיה בכלל. ויאללה. בוגה עלה, כן. איפה מוטי קיי? וואלה, מוטי קיי אחי לא משחק אחי. פרש בשיא אחי. מוטי קיי פרש בשיא אחי מהמשחק. וואלה 367 לייקים, טורפים. צ'אט, אני אומר יש לי אתגר בשבילכם, תקשיבו. אני רגע זז לשירותים. תקשיבו צ'אט. אני רגע זז לשירותים, רבה? כשאני חוזר, אני רוצה לראות 400 לייקים. זורמים צ'אט? זורמים או לא זורמים? משתמשים? תכו משתמשים, כל מה שאתם רוצים, סבבה? הם זורמים או לא זורמים, צ'אט? אני סומך עליכם, אני רוצה רגע לשירותים בזריז. כשאני חוזר, אני רוצה להיות 400 לייקים, יאללה. אני אדבר איתכם בצ'אט בינתיים, סבבה? אני אקח את הטלפון ונדבר איתכם בצ'אט. יאללה, צ'אט. יאללה, אני רוצה לראות אחי, אני רוצה לראות, עוד 4 דקות יש לנו משחק הבא. Big risk sometimes, but if you're good at fighting, it will make the game so much more easier. For the first objective of the game, the forecast tower, there's a lot of reward. I mean, you get 2 slurps, a gold AR, and you can see the future zones. Você pega uma torre que ela prevê a safe, né? Então, isso é uma vantagem tipo ridícula. 電波塔は取ったら1取れるぐらい重要です。If we see that it's not a big risk, then we go for it. It makes the game so much more easier if you get it. But there's definitely a risk, and you might lose all your mats, your heals, and you might even get eliminated. The Rift Island made the game more interesting for the teams that are going into endgame and know they don't have a lot of loot. It makes the game more aggressive. The risk is that many people go for it because of the points. It can be up to like 8 to 10 people on one island all fighting in one really close area, and it gets really hectic. The fights at the mid-match objectives are going to be intense because of the high reward, but it can be the downfall of some players if they get eliminated. It gives you max mats, it gives you everything that you need to win the game. The sacrifice is that everyone can see you if you're up there. It's a finals lobby and people are probably going to be scared to go for it. Towards the later games, like when people really need that jump, if they're trying to place as high as possible, the reward will be a lot higher, but the risk is also be a lot higher, so we'll see how it turns out. 命をかけて電波塔、はい。Those 15 points could just make or break your entire game. And that could be the difference between 10,000, 100,000, even 500,000. Se você ganhar o campeonato, você muda a tua vida, literalmente. So it's definitely something to prioritize and something that we're looking to play for as well. The 2 takeaways. Forecast towers, willing to put their lives on the line for it, and if you get the forecast towers, you're probably going to end up like Bryson Chubbs there in game number 1, finding their first victory royale of the day. Yeah, and they got 3 points for it, even though it was Hen and Vasquez that were able to get the 15 for Rift Island. That's just showing overall how important it is to plan around these things, but also have a plan B just in case things go wrong. But the right thing is game number 2, and it's about to start now. Game 1 did not disappoint in the slightest. Game 2, I expect to deliver all the same, if not more. As these teams, some of them getting a little bit of a taste of what that 50-50 contest is like at the start, but we definitely saw plenty of teams taking things relatively slow, really just trying to prioritize their resources off rip. But for FKS, Adapter, they want all of Kinjutsu to themselves. Suns nearly eland on the drop, and yet Suns and None just barely gonna manage to get out of this one. Yeah, and it almost looks like they want to chase him down. They're over wondering, was that bush there before? Is that something new? Shots got fired through. Just a sliver of HP left. He finally gets knocked down. Forget Luton when we could pick up these early game eliminations. That kind of leaves Anon all by himself, but luckily he was able to get across to the other side of Kinjutsu's crossing, but the timer is on. He only has a certain amount of time before he can get that reboot card back. Luckily, those Suns hasn't been fully eliminated just yet, so the timer actually hasn't started just yet. But surely Anon knows Suns merely being toyed with at this point by Adapter and FKS. FKS will finish off that elimination. Wants to collect the Siphon and the 4 elimination points to go with it, but meanwhile, Hall of Whispers could definitely see some action here. Depends on how Yuma and Jaemon actually want to play it out. Right now, Yuma, Jaemon doing their best to just try and get some materials going, because you can't really have
a box fight if you don't have any boxes to build. Yeah, and it looks like Moneymaker and Finine not wanting to push up just yet. They're still getting things going, waiting for it to flow. Clicks and Epic well over on the other hand. Mega City, they had a phenomenal first game. They sit inside of the top 25 after one game. If they can keep this pace going, we will see them on the Grand Finals Championship Sunday. Only time will tell though, because they're actually split up right now. They are so far split to use different buildings. נו, צ'אט, הגענו ל-400 לייקים? כמה לייקים אנחנו? 404 לייקים, אח שלי, 404. הנה, מאנימייקר. פורצים את מאנימייקר, מה אני רואה? פורצים את מאנימייקר. To work with, and this is exactly what you were talking about. These bog fights, they need materials in order to be able to come out on top. פורצים את מאנימייקר, אחי. למה יש? כי יש כאלו טימים שאכלו באנדוקו, בגלל זה. כל מיני סיבות, אחי, רוסים פשוט אכלו בן, כל מיני דברים. טוב, יאללה, צ'אט, אנחנו במשחק השני. FNCS קופנהגן פיינלס. מאנימייקר, הקטין שלי, עם 0 פוינטס, אין לו הרבה מאץ. They'll still be relatively exposed. If they do try to utilize these rocket rams, there is still a chance that Yeman or Yuma might potentially look to take them out here. See them using the EMP grenades, trying to just at least sniff off some of the shields. יש שידור של NA? לא, לא. זה שידור כללי של העולם, כללי, משהו מטורף. תן סיבה אחת? אין לי מושג, אחי, דוקו, אני לא יודע, אחי. הם פשוט לא אומרים, לא אומרים את הסיבות, אני לא יודע. הנה פה דסאי וסנייזי. טריפל FHD והירו. המידליסטרים. יו, מה אני רואה? מה אני רואה, צ'אט? מה אני רואה, צ'אט? צ'אט, מה אני רואה? As far as this strategy is concerned, מה אני רואה? trying to crawl away here, but that's just not going to be a possibility. The damage is being farmed. We talk about surge strategies all the time, and hey, if it works, it works. Got to be able to capture the other one, but it does look like Gon was able to kind of get his teammate eliminated. No free search for you anymore. כן, אבל איפה מיסטר סאביג' ובדיל? וואלה, לא יודע, אחי. אני מקווה שהם חיים. זה לא נראה טוב? לא, לא, הם עשו סרג', אחי, המטורף. איזה NPC אתה מיסטר. בקי לא עלה, בקי עלה, אבל הוא קיבל בן. העיפו אותו. לא נתנו לו. בקי עלה, הטימית שלו משחק סולו כרגע. הטימית שלו מנסה לשחק סולו, וכן, התקווה שלו, אין לו מה לעשות. למה? כי באותה מדינה אסור לעשן בציבור או משהו כזה, לא יודע, לא כל כך הבנתי. יאללה צ'אט, יאללה, יאללה. אנחנו פה צופים בחנבסט, אחי, אני לא מאמין. חנבסט אשכרה פה, אחי. איזה מטורף חן, אחי. אין, חן, תקשיבו, כל עונה, אני תמיד רואה אותו איך שהוא עולה. כל פעם רואה איך שהוא עולה לכל טורניר, כל דבר, הכל, אחי. לא הבנתי, אירופה ו-NA משחקים יחד? אירופה, NA, מידל איסט, אושיאניה, אסיה, כל הריג'נים, אחי, זה כל הריג'נים, אחי. זה גלובלי, זה גלובלי. זה FNCS גלובלי. זה כמו וורד קאפ, סגנון וורד קאפ, זה כזה. מטורף. יואו, פורצים! It's just Death and Tahi trying to go up and Porti, over wow. King and Phaser. Didn't work out. They land right at the top of that mountain along with them. Shots going through the build for Phaser. Him and King, they've already had their chance yesterday to qualify. And not very many people get these second chances. כולל לך, אח שלי יקר אתה גד. הליבוקה אתמול עלה טופ 10-14 כזה. כן, כן, הליבוקה אתמול עלה טופ 14 משהו כזה. וכן, אח שלי יקר. הליבוקה, בוגה עלה. מי יודע לה, מרסטאץ' טייסון עלו. מי יודע לה. אייקורן וקולט שעשו טופ 1 אתמול. כל הכבוד להם. הרבה אנשים עלו, הרבה. חנבסט משחק בטורניר, כן, מה יש לכם? חנבסט השחקן, אח שלי יקר. שחקן, חנבסט, שחקן. אח שלי. טייסון עם מרסטאץ', כן. טייסון עלה עם מרסטאץ'.
to some high elevated positions, grab their spot in zones so that way they can look back, try to hold people out. And already you're seeing where these players are positioned at towards the northeastern side of the zone. They're kind of hoping it goes over towards Brutal Bastion, maybe even Sanguine Sweets, something that they can work with so they can hold their spot and gatekeep these players out. But Pixie, you can see him just putting some shots, not finding too much success, but he's not giving up very many shots either. But Vico is down. Now it's Pink's turn to try to hold זה פרנזי של פעם יש במקום בטורניר הזה, לא. פינקיו, מה אני רואה? פינקיו נלחץ, אחי. But there's still another player, a whole nother team hot on their heels, not wanting to let anybody survive in this position. This is what you call a phenomenal third party, but Pink wastes no time trying to disengage. He's trying to get out, and you realize Shalom and MK Papa, they're not going to be on שלום, אחי, שלום קוראים לו. וואלה, שלום, צ'אט, שלום פה, אחי. שלום ואבא, אחי. שלום ואבא, אחי, ביחד משחקים. ראיתי את מקום ראשון, סבבה. וואלה, כן, אחי, שחקנים מקום ראשון. צ'אט, זה כמו וורד קאפ, רק FNCS, וזה על $4 מיליון. בדיוק, בדיוק. כמו וורד קאפ, רק ה-FNCS, וה-FNCS על $4 מיליון. ראו את קליקס כבר? לא, עדיין לא ראו את קליקס. גם לא יראו לנו את ודיל וסאביג' כלום. הנה פולורייזד, זה שחקן. Again, it's not uncommon to see players willing to just look for these surge tag opportunities, build up a little tower temporarily close to their initial drop spots, try and see if they can tag anybody else who might be in the middle of their loop path. But as far as Polarized is concerned, יכול להסביר טיפה על הטורניר? אני מסביר בקטנה צ'אט, למי שלא היה פה והסברתי כמה פעמים. הטורניר הוא ככה, כל העולם, 6 ריג'נים, 3 שנות קודמות היה FNCS, העונה אין FNCS, בגלל שיש את הטורניר הזה והוא הכולל, הטורניר הכולל לכולם. טורניר על $4 מיליון, 75 דויים. איך יש 75 דויים וזה רק 50 טימים בלובי אחד וכל השטויות האלו? אוקיי, אז אני אסביר. אתמול שיחקו 50 דויים, אנשים שעלו בשלוש עונות הקודמות ב-FNCSים, טופ 5, טופ 6, משהו כזה. אוקיי, עלו טופ 5, טופ 6, הצליחו, עלו. הם בגמר, הם פה כאילו. אתמול הם שיחקו, אוקיי? מי שלא הצליח לעלות אתמול לטופ 25, משחק גם היום, אוקיי? ואז בעצם זה משלים את 25 דויים שבכלל לא קשורים לכלום. שיש להם עוד צ'אנס, יש להם צ'אנס אחרון, מבינים? היה גם טורניר, עונה קודמת של Last Chance Major, ו-Last Chance Major זה בשביל לעלות לטורניר הזה בעצם. הבנתם? אז היה 25 דויים מכל הריג'נים ששיחקו ב-Last Chance Major, והם משחקים היום. מי שלא עלה אתמול, משחק גם היום. זהו, זה הכל. היום, מי שמשחק ועולה לטופ 25 ועולה לגמר מחר יש לו $10,000 בטוחים. מי שלא עולה, יש לו $4,000 בטוחים. זהו, זה הכל. זה הכל צ'אט. אתה רואה את קליק שלא היית פה? סבבה. בסדר, זה בטח בהתחלה, בערב. אבל איפה ודיל? תראו לי את ודיל השחקן. מי זה בולי אחי ושאדו איקס אחי? מי זה בולי אחי? אז מתי הגמר? הגמר מחר חברים. מחר הגמר. וואו, כמה לייקים אנחנו? 378 צופים, 414 לייקים, יאללה מטורפים. תודה רבה על מי שמפרגן ותומך ושם סאב ושם לייק ושם FHF בחנות, באמת מעריך את זה מאוד. אייג'רס בקנדה, מצאו קש, יש להם סלארפים, פאמפים לג'נדרי, מייבן עם קנדה עם מייבן, וואו, קנדה עם מייבן, סקופ, סלבו, וואלה יש לו מפתחות, עניינים, וואלה, קנדה מטורף, שואלו פסיכים. קנדה, אחי, קנדה, צ'אט, הוא מתקמצן על מיני, אחי, הוא לא שם מיני, אתם ראיתם את זה? איזה לא יהודי הוא, אחי? אני הייתי שם את המיני על זה, על 14 HP האלו. אבל בוגה יעשה back to back, הלוואי אחי, וואלה אם בוגה עושה back to back הוא מטורף. זה טורניר, תקשיבו צ'אט ואני מזכיר, זה טורניר השני הכי גדול אחרי וורד קאפ, אני כבר אומר. יאללה, מי שרוצה לרשום לי משהו בצ'אט זה עכשיו, כי תכף אנחנו נצפה באנד גיים, בינתיים הם יושבים בבייסים וכאלו.
אז לא כזה מעניין, אבל מי שרוצה צ'אט, תרשמו לי משהו, אני עונה עכשיו. איזה ימים של המוזלים פרש, אני מת איזה נוסטלגיה, אתה עדיין חי. חי, אח שלי יקר, אתה אנג'ל. טוב לראות אותך, טוב שחזרת, אחי. גבר מלך, ברוך הבא. פרש, למה קנדה משחק עכשיו? הוא שיחק אתמול. וואלה, כי קנדה אתמול לא עלה, אוקיי? ומי שלא עלה אתמול, יש לו עוד צ'אנס, אוקיי? כי אנשים אתמול יש להם שתי צ'אנסים, אוקיי? היום מי שמשחק יש לו צ'אנס אחד. אתם מבינים? יש 25 דויים שאתמול הם שיחקו ולא עלו, ויש 25 דויים שפשוט לא שיחקו בכלל, ויש להם היום את הצ'אנס, אתם מבינים? אתה משדר מחר גם? כן, גם מחר ביום ראשון יחים. אתה תישאר בלייב אחרי, יכול להיות, כן, יאהב, נראה. זה טורניר סולו? לא, זה טורניר דו. יש טורניר סולו כזה? לא. שמוזלו, אח שלי יקר. תודה רבה על ה-15 שקל. אח שלי יקר, מעריך את זה מאוד, יא גבר מלך. אוהב אותך, אח שלי יקר, מעריך את זה. תודה רבה אחי שאתה משדר את הטורניר. יש מצב שאתה אומר את השם שלי. שמוזלו, שמוזלו. שמוזלו אח שלי יקר אתה. תודה רבה אחי. תודה רבה ל-15 אחי. שמוזלו. יש מצב אתה אומר את השם שלי. כן, אח שלי, אין, אני שחקן, אח שלי אני שחקן. בגלל זה צופים בשמוזלו, כי אני יודע הכל אחי. גם שם מסובך אני מבין, אח שלי יקר. אחלה גבר אתה, שמוזלו. אין, אני שחקן, צ'אט, אני שחקן. כמובן צ'אט, מי שרוצה ככה לשים חבר מועדון, להיות אצלי בחברים, אז אתם מוזמנים לעשות, אחים, אני אוסיף אתכם עכשיו. זה הזמן, זה הזמן צ'אט, זה הזמן, כי אחר כך לא יהיה זמן. אז מי שרוצה, חבר מועדון ואני מוסיף אתכם. שחקן, אח שלי, אני מכיר אותך מהמונטאז'ים, אח שלי יקר, ישן מונטאז'ים. מה, יש לך שמוזלו? אח שלי עוד מעט עולה סרטון. עוד מעט עולה סרטון, אח שלי יקר. פרש עושה סרטון, אתם מאמינים? צ'אט, אתם מאמינים או לא מאמינים? מאמינים או לא מאמינים? מאני מייקר באי. מאני מייקר באי? מה אני רואה? מאני מייקר בא לנצח, אח שלי היקר. מאני מייקר. שחקן מאני מייקר, שחקן. מאני מייקר, גם יש להם קיל, אחי. הקטנצ'יק, אח שלי, הקטנצ'יק בא לפרק. יש לו ביצים לילד, יש לו ביצים, אח שלי יקר. בן 14 אבל עם ביצים, מה תגיד? שחקן, שחקן, שחקן. כמה הוא? בן 14, אחי. אבל אלו שלא שיחקו בכלל ומשחקים עכשיו זה לא הוגן. בסדר, אבל לירון, האלו שיש להם היום בכלל צ'אנס אחי, ויש להם $4,000 היום כבר, תכלס, הם צריכים להגיד תודה, כי תחשוב ששלוש עונות, אנשים ניסו לעלות ב-FNCS והם בסוף עלו. תחשוב, 3 עונות אתה עושה איזה טופ 3, עונה אחת לפחות, אתה עושה טופ 3 ועלית, אתה מבין? הם לא עשו בכלל טופ 3 והם עלו פשוט ב-FNCS מייג'ור, ויש להם כבר $4,000 ישר, אחי. אתה מבין? כן, כן. כל מי שמשחק פה, מובטח לו $4,000. זה הכי פחות כסף שיש. מי שעולה היום, בטופ 25, $10,000 מובטחים. $10,000. וכמובן, צ'אט, מקום ראשון, $1,000,000 מחולקים. $1,000,000 מקום ראשון, צ'אט. 500,000, 500,000. אתם קולטים איזה מטורף זה? פתאום טייסון לוקח צ'אט. אתם יודעים שיהיה לו כמעט 2 מיליון, אחי. טייסון יהיה כמעט עם 2 מיליון, אחי. זה השחקן הכי טוב בהיסטוריה של ישראל. שמע, לפי דעתי פרנזי. הוא פעם שיחק מטורף, עשה $20,000 מטורניר אחד, שזה מטורף לגמרי. וכן, זה החשיבה שלי. יאללה, צ'אט, אנחנו תכף מתחילים באנד גיים. יש לנו 83 אנשים, 81 אנשים אליי, 43 טימים, יש פה סולואים, אנחנו צופים חן בסולו, אחי, אני לא מאמין. חן בסולו, אחי. אשכרה, חן בסולו. פרש, תוסיף פיירדוג? תוסיף אותך, אח שלי יקר, רגע. יופי, גם ככה פורטנייט לא עושה כלום, אז בוא נוסיף אותך בזריז. הופ, מהר, גם ככה הם לא עושים כלום. הוספתי אותך פיירדוג, אח שלי יקר, תהנה, זה גבר. רק חברי מועדון אני מוסיף, צ'אט. יאללה, יש לנו את זה. 420 צופים, צ'אט. מה הסיכוי אנחנו מגיעים ל-500 לייקים? מה הסיכוי? אני לא יודע, אחי. פרנס, דנדן, גם סומין. פעם הם שיחקו טוב, אבל לפי דעתי פרנזי, כי פרנזי עשה בטורניר אחד $20,000, אתם מבינים? אז זה לפי דעתי הישראלי הכי טוב ששיחק, אתם מבינים? באותה תקופות.
פרינס עשה $28,000 בווינטר רויאל. טוב, אז אני לא יודע, אז פרינס יותר טוב מאני. אבל אני חושב שפרינס יותר טוב. אישית. פעם, כן פעם. פעם, עכשיו אני השחקן הכי טוב בארץ, אח שלי יקר. נו, אז כל הכבוד לפרינס, אחי. כמה כסף? אין לי מושג, צ'אט. אין לי שמץ של מושג כמה כסף עשה. נראה לי $14,000, משהו כזה. כן, $14,000, משהו כזה. טוב, ויקו ופינק עושים רוטט לזון. יורים בבטמן בוגה, אחי. בטמן בוגה שכרגע בטופ 4. כרגע הוא בטופ 4. ויקו, קופץ להם לתוך הבוקס. ויקו יודע שהוא צריך ריפרש. הוא ניסה לקפוץ להם לתוך הבוקס. יש שם פאמפים מטורפים, לא יודע מה הולך שם. יורים על ויקו. ויקו אוכל יריות. ויקו מת. ויקו מת. פינקיו גם, עוד שנייה מת. לא מאמין. KBM רפיד. KBM רפיד. איי איי איי, פינקיו מוריד את רפיד. בטמן מרים את רפיד, יש לו שתי סלארפים, יש לו מגניסט, יש לו הכל, אחי. מטורף. אתה עשית כסף? אני עשיתי $200, כן. חן הזה ישראלי? לא, לא ישראלי. אבל אנחנו קוראים לו ישראלי, חן בסט, אחי. היינו בסט הישראלי. בא להם בבעיה רצינית. טוב! קלמנט, איזה מטורף קלמנט. איי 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 איי. It was just a moment of desperation there from Clemente. What other options realistically have? And even סאביץ' חי? אני לא מאמין שסאביץ' חי, אחי. באמת? אופרי? סאביץ' חי? אופרי, לא יודע. אופרי נראה לי, כן. כן? לא מאמין לך, אחי. יאללה, נו, תראו לי את סאביץ' ובדיל, אחי. יאללה, צ'אט, אנחנו עוד שנייה מתחילים. קנדה מת, אחי, קנדה מת, צ'אט, אני לא מאמין. אייג'רס נשאר לבד. סטנוק קופצים על קייזו. 13,000? מה 13,000 היום? עכשיו תהיה 13,000, יא מטורפת. וואלה, לא יודע, צ'אט, הכל תלוי בכם. אם יש שם 13,000, אחי, אתם מטורפים. באמא שלי, אם יש שם 13,000, אחי. רגע, כמה לייקים אנחנו? כמה לייקים אנחנו, צ'אט? 437 לייקים, 443... אומייגאד, צופים, אחי, אתם מטורפים. שימו לו סאב, שימו לי סאב, אח שלי יקר. 254 סאבים, צ'אט, ואנחנו שם, אני לא מאמין, אחי. אני לא מאמין, אחי, אנחנו עוד שנייה שם, אשכרה, תשמע, אתם מטורפים. או שאנחנו 13,000 סאבים, אחי, איזה מטורפים אתם. אימא, לאיזה תמיכה מטורפת, מה הולך פה, אחי? יואו, צ'אט, אחי. אני פשוט עם חיוך על הפנים, איך אני אוהב אתכם, צ'אט, האחים יקרים. אם אתה חושב שפיטר בוט השחקן הכי טוב בעולם כרגע? לא יודע, לא. הנה ודיל וסאבג', קופץ על FKS בראבוד. לא יודע מי זה, אחי. טוב, ודיל שחקן, ודיל, בית ספר שלי, ודיל, אח שלי יקר. מה, לא הייתה איזה 8,000 סאבים? אח שלי, עולים בסאבים, שלב, עולים וגודלים, אח שלי, ואנחנו, אני אומר לכם צ'אט, יום אחד, אני יוטיובר, אחי, 100,000 סאבים, משהו טוב, אחי, משהו שחקן, אחי, משהו פסיכי. אני אומר לכם, יום אחד צ'אט, $2,000 ארנינגס, 100,000 סאבים, אפילו עזבו $2,000 ארנינגס, $10,000 ארנינגס, אחי. 100,000 סאבים, אחי. מטורף, אני אומר לכם. מטורף. מחר גם לייב, צ'אט, כן, מחר, תזכרו צ'אט, מחר בערך באותה שעה, 5:30, אפילו טיפה לפני, נראה, אני אעדכן בדיסקורד, מי שרוצה תכנסו לשרת דיסקורד. קיצור, חברים, מחר יש את הפיינלס צ'אט, מחר זה על $4 מיליון, זה אשכרה מי שלוקח את $1 מיליון מקום ראשון עניינים, אז מחר גם יש, שתדעו,
ויאללה צ'אט, אנחנו עוד שם מתחילים באנד גיים, אני רואה שם את אייג'ר סולו, קנדה מת, אייג'רס נשאר סולו, סטייזי ופודסאי, הצרפתים האהובים, ויאללה, אני מתחיל עכשיו קומנטרי, פחות עם הצ'אט, פחות אני מדבר איתכם, אבל צ'אט, אנחנו עוד 36 לייקים ב-500 צ'אט. שימו לייק, פרגנו לי, אני באמת מעריך את כל הלייקים, את כל הסאבים, את כל החברי מועדון, מי שעשה חבר מועדון היום, מי שהביא 15 שקל, תודה רבה לך אחי, מעריך את זה מאוד, ויאללה צ'אט, ממשיכים אחי. ממשיכים אח שלי יקר. אייג'ר, סולו. יש לו סטורמסרד, יופי, יש לו סטורמסרד. Storm Surge seems to be Ager's biggest opponent right now because as long as he's given the opportunity to connect, those shots are going to put him exactly where he needs to be. Just a moment of relief here. איך קוראים לך? קוראים לי דניאל, אח שלי יקר. יאללה, אייג'ר, סולו. שם עם הגליידר. יש לו את הגליידר ויש לו את הקפיצה, שזה מטורף. אייג'רס חי, יש לו 16 בוב מהסטורם סרג' 50 שילד 70 HP. בוא נראה מה הולך לקרות פה חברים. בוא נראה מה הולך לקרות פה. יואו, איזה מטורף זה נראה אחי. איזה מטורף אחי. היום השני, משחק שני, אנד גיים, אנחנו מתחילים. התחלנו צ'אט. עכשיו מתחילים כל הפוינטס, עכשיו מתחילים, עכשיו זה חשוב. מאני מייקר ראיתי אותו חי. QNDX ורפיד, אין לי מושג מי זה. סלארפים 500 מאץ 1000 מאץ כולל. בוא נראה מה הם יעשו. כמה לייקים? 470 לייקים אחי, אני לא מאמין צ'אט. אימא לסוף המשחק טוב, דופקים לו קרק. סוף המשחק 500 לייקים, אני מטורף צ'אט. אני אוכל, וואו, אני אוכל עליכם שוק. ואם אנחנו מגיעים ל-12,800 סאבים בסוף המשחק, זה בכלל מטורף. פודוסאי נשאר לבד. הצרפתי, 0 מאץ, פשוט רץ, קופץ על אנשים לבוקס, פורלייז, נשאר 1 HP, ממשיך לרוץ, חושב שהוא איזה גנגסטר. פולורייז, אכל שם לואו. סאבג', אני לא יודע איפה סאבג' ובדיל. סאבג' מת? לא, אל תגיד שסאבג' מת, אין סיכוי. אל תגיד לי סתם, אל תגיד סתם. פולורייז, אני רואה שפה אותו בלוגרון. איפה סאבג', איפה בדיל? פיטרבוט, ג'אניז אני רואה. טריפל FHD. המידליסטרים. בוא נראה מי עוד פה. בוא נראה מי עוד פה אחי. צ'יטין. נוקסי. ברייסקס. עוד פעם באייגרון וצ'אפס. פעם שנייה אחי. עוד פעם ברייס וצ'אפס. עוד פעם באייגרון אחי. עוד פעם אחי. משחק שני אחי. ברייס וצ'אפס. עוד פעם בהייגראונד אחי. אני לא מאמין. שחקן! אח שלי יקר. מה זה? קרס לי הלייב, מה זה? לא נורא, הכל טוב. עוד 15 לייקים, אנחנו 500. יאללה, בוא נראה מי ינצח את זה, אני לא מאמין. עוד ווין, אני לא מאמין שיש להם עוד ווין. יכול להיות שיש להם עוד ווין אחי, אני לא יודע, צ'אט. בוא נראה. אני רואה את מאני מייקר חי, לבד. קליקס, אני רואה את קליקס גם חי. פודוסאי, רץ לבד, סולו. כרגיל. פודוסאי, מסתכל רק קדימה. קליקס, כרגיל, הורג מישהו מאחורה. הוא שחקן קליקס, צופים לקליקס אותו דבר. קליקס מת, אכל וואן פאמפ. אפיק וויל, 1 HP. עם סלארפ, בלי מאץ. והוא לא שם, והוא לא בנה. ודיל גם מת. אחי, הרגע ראיתי את ודיל מת. עשה 38 פוינטס, לא רע בכלל. וברייסיקס וצ'אבס עוד פעם באייגראונד אחי. בוגה עלה צ'אט, בוגה עלה כבר אתמול, כן. 500 צופים עוד שנייה. שימו לייק חברים, אנחנו עוד שנייה מ-500 לייקים, הם מטורפים. עוד שנייה אנחנו ב-500 לייקים ו-13,000 סאבים אחי, אני לא מאמין. הוא שחקן ברייסיקס, הוא שחקן אחי, הוא באמת מטורף. הם איכשהו לוקחים אייגראונד בפעם השנייה, מאט שני, הם הולכים לעשות פה פארה מטורף אחי. וכנראה להבטיח את מקומם את מחר בפיינלס, שזה מטורף אחי. צ'אט, 9 לייקים ל-500, אנחנו 500 צופים. מי ה-9 צופים שלא שמו לייק? שימו רגע לייק, החמודים שלי. שימו שנייה לייק אחי, תנו בראש. TK בלוגראונד. ג'אניז זורג את קלאונסקי. ג'אניז מוריד עוד בן אדם. ג'אניז בלי מאץ. טוב אחי. יופי, הוא גם התלהב אחי שהוא ניצח פה. שנתן פה כמה קילים, יפה, כל הכבוד. הוא מבין שזה טוב. קוונטי וליט, ותראו אותם באייגראונד, לקחו להם את האייק. ברייסיקס וצ'אפס ירדו מהאייק. אירו וקיטוקס באייגראונד אחי. פיקסי וצ'יטין עולים מהצד.
אירו, אין לו כבר מאץ, הוא ירד מההייגראונד. צ'אבס מת. וייסיקס חי עדיין נראה לי. טיקי למטה בלוגראונד. קוונטי גם חי. קוונטי סולו. מנסה לדפוק רשבט. דופק רשבט ועוד שנייה קיל. בפילטייט. אני לא מאמין. ברייסיקס חי. צ'יטי נגד פיקסי, אני לא מאמין. אירו קיטוז, סולו, 1v2 סיטואשן, מה הוא יעשה? וצ'יטין, אח שלנו היקר ופיקסי, לוקחים פה את הווין השני. אח שלי היקר, איזה משחק מטורף אחי. איזה משחק מטורף, 517 צופים ואנחנו 500 לייקים צ'אט. אתם פשוט מטורפים אחי. GG בצ'אט חברים, לפיקסי וצ'יטין. את הילד הזה אני הרגתי אחי, אני הרגתי אותו אישית במשחק במנדי קאפ. כל הכבוד לצ'יטין ולפיקסי, כל הכבוד באמת. כל הכבוד. כל הכבוד. שחקנים, אח שלי, תלמדו צ'אט, תלמדו. יאללה, תעלו ל-13,000, הלוואי ויהיה היום 13,000 דניאלה, וואו איזה מטורף זה יהיה היום. אם אנחנו היום 13,000 סאבים אחי, וואו, עוד כמה ל-13,000? בוא נבדוק צ'אט, בוא נבדוק כמה ל-13,000, דקה אני בודק. אני בודק אחי. הייתי שובר את המחשב מהתרגשות, מה הוא עצוב? הוא לא עצוב, תראו, הוא שמח, מה יש לכם צ'אט? הוא שמח רצח, איזה עצוב. הם מטורפים, הוא אחד השמחים. תראה טבלה, תכף מראים טבלה, שנייה. כמה סאבים אנחנו? 12,761 צ'אט. 12,761 אחי. כל הכבוד. צ'אט, אנחנו עוד שנייה שם, אני אשכרה עוד 240 סאבים אחי. אנחנו עולים בצורה מטורפת, זה לא הגיוני. יאללה. טוב שלהם, שחקנים. טוב, בוא נראה את הטבלה, חברים, בוא נראה את הטבלה. הבנו, ראינו, סבבה, הכל טוב. טק, פלייסטיישן קאפ, בוא רגע נעביר פה למטה. בוא נעביר רגע. סבבה, יש לנו את זה. ויאללה, בוא נראה את הטבלה, אתם מוכנים לראות את הטבלה? מוכנים? צ'אבס וברייסיקס במקום הראשון עם 163 פוינטס, אירו פיזין ואירו קיטוז, אני לא יודע מי זה אחי. במקום השני שחקנים ברזילאים, צ'אט, ברזילאים, כל הכבוד. צ'יטין ופיקסי, אח שלי יקר, אני הרגתי אותו, אני לימדתי אותו לשחק, סתם, אח שלי יקר. טופ 3, אייג'רס וקנדה, טופ 4 אחי, אייג'רס וקנדה טופ 4, צ'אט, אתם מבינים מה זה אומר? אני לא מאמין. ודיל וסאבג' כמו שחשבתי, גם טופ 7, קוונטי וטיקי טופ 5, בטמן בוגה ו-KBM רפיד טופ 6, קופר ומרו טופ 8, יפה, עולים פה, שיחקו טוב, נתנו משחק טוב. לא נתנו משחק טוב, לא משנה. טעות שלי בחישוב. ליאושה וסטנו גם נתנו משחק לא בסדר. אפיקוול וקליקס משחק סבבה, לא הכי טוב שיש, אבל אפיקוול וקליקס, אח שלי יקר, טופ 10. יומי FNBR וסורס, אין לי מושג מי זה, טופ 11. פודוסאי וסני זה הצרפתים האהובים, ומאני מייקר ופאנג'ן נותנים פה משחק עם 67 פוינטס, טופ 10, 5 קילים ואיילנד, שחקנים מטורפים. טופ 14, חן בסט, אח שלי יקר, חן בסט אחי עם 66 פוינטס. ריזון, 15, טופ 15 ריזון. מונאקו גבזרה, טופ 16. סולארי קלמנט, אח שלי יקר הצרפתי האהוב. גרולס וקלאונסקי, טופ 18 רוסים. פישי וטולס, אין לי מושג מזה. וניה קק אחי וקארמי אוקראינים. הטופ 20 אחי, ביטי קריספ ונוקסי, טופ 21 אחי, עם 48 פוינטס. פרוסטי וווי, 338 פוינטס. פורלייזד אחי, פורלייזד נתנו משחק סבבה לגמרי. עולים לטופ 23, כל הכבוד אחי, יופי אשכרה, אני רוצה לראות את פולרייזד בגמר. FHD ואירו גם, המידל איסטרים, נותנים פה משחק סבבה לגמרי. טופ 28, 26 נקודות, לא כזה רע בכלל. ובינתיים דף אחי עולה, והוא מתחרה עם טוויסק QNDXC, כן. אבל עדיין לא נגמר פה, צ'אט, עדיין שום דבר לא נגמר, יש פה עוד 3 משחקים. אוקיס, מת ארלי כנראה. כן, בערך מת ארלי. טופ 42, לא נורא אחי, אני מבין אותו אחי, הוא סולו. נתנו בן לחבר שלו, הוא בדאון, אבל לא נורא, הוא מקבל את $4,000 שלו. אם הוא יעלה, הוא מקבל $10,000, והוא יהיה הסולו היחידי שעלה בהיסטוריה, שזה מטורף. תחשבו שאם הוא עולה סולו,
וואו, הוא פשוט עולה בהיסטוריה, אחי, זה מטורף. קליקס, איפה קליקס? הנה קליקס, אחי, בטופ 10. איפה וינו? וינו עלה אתמול. מלא עלו אתמול צ'אט, אני כבר אראה לכם מי עלה. אתמול, מי שעלה זה קולד, אייקורן, קוויזי, אייג'נט ריט, מי שמכיר את ריט, השחקן קונטרולר המטורף, עם הבקפלינק של ריפט הפרפר הזה, מי שמכיר. ימזו ורייס גם עלו אתמול, קאמי וסטי גם עלו אתמול. שחקני אושיאניה גם עלו אתמול, של PWR, של לוקלן, מי שמכיר. טרולקס וצ'יקו עלו גם אתמול. אבוזה וגירס עלו אתמול. בובי ולארפקס גם עלו אתמול. בקה ופרס עלו אתמול. פליקזי וגרייפי גם עלו אתמול, גרמנים. פסטרוקי גם עלה אתמול, אחי, אחלה פסטרוקי. מאז ופייפר גם עלו אתמול. מליבוקה ותומאס, אח שלי היקר, גם עלה אתמול. בוגה ומן סיטי טרץ, אח שלנו היקר, גם עלה אתמול. אקספורס גם עלה אתמול. מיקסון גם עלה אתמול, בלקה, מטורף שלו. מרסטאג' וטייסון גם עלו אתמול, חברים. וכן, ועוד כמה אנשים, פויו וספינקס, מידליסטרים גם, אפקס איידרופ, אחי, וכן. יאללה, חברים. יאללה. בוא נראה אם אנחנו כבר מתחילים למשחק הבא, מה קורה, מה איתך, רומי העציצה, אחלה רומי שבעולם. אח שלי יקר, בוגה עלה אתמול, כן, בוגה עלה אתמול. מיטרו שיחק פרש? מיטרו לא, מיטרו כבר לא משחק במשחק הזה 1000 פעם, אחי. למה אני עדיין לא מוד פה, אח שלי יקר, מודים זה לפעילים בלבד, אחי. טוב, יש לנו 5 דקות צ'אט, נראה לי ב5 דקות האלו, מה אתם אומרים, מה אנחנו עושים צ'אט? מה אנחנו עושים? אני אומר, בואו, מה נעשה, מה אנחנו נעשה? מה צ'אט, במפה שלי קצת וואני ווואנים, אחי? במפה שלי קצת וואני ווואנים? מי זה? מי זה, אחי? Hello, I'm very happy to be here. It's very good and I love them. It's very good. Very good. איזה צרפתי מטורף. Of course, you're representing M8, so I'm sure you're supporting them. But tell me in particular who you're looking out for. Of course, I support the best team in the world. Gentlemen, look this New Jersey, very beautiful. Very beautiful. Look at them. Very beautiful. איזה פית. איזה מטורף פה, אחי. טוב, חברים, יש לנו עוד 4 דקות. בינתיים, בואו נעצור את זה שנייה, אפילו נעשה ככה. קיצור, נעצור את זה רגע. חברים, בואו נעשה קצת 1v1, מה אתם אומרים? אני אומר קצת 1v1, ותכף אנחנו מתחילים. יאללה, בואו בזריז צ'אט, סימן קריאה מפה, בואו לשחק נגד השחקן הכי טוב בארץ, אח שלי יקר. סימן קריאה מפה, זריז, תרשמו מהר, ואנחנו תכף, אני עוד שנייה שם רדי, יאללה, מהר צ'אט, מהר. סימן קריאה מפה, זריז, דחוף, אחי, דחוף, מהר. סימן קריאה מפה צ'אט, מהר. יאללה, מי שיצא איתי, אחי, תראה שופ, נו, כמובן להראות לכם שופ, איך לא להראות לכם שופ, צ'אט. אח שלי, וואלה, יש פה סקינים, אחי, ישנים רצח, וואו, זה סקין מטורף. סקין ישן ומטורף, אחי. כמובן, צ'אט, מי שיכול ורוצה לתמוך בי, אני אשמח את זה מאוד, אחי, זה המעט שאתם יכולים לעשות, אז שימו FHF, אני אשמח מאוד, אחי, ואח שלי יקר, אוהב אותך. טוב, פרש, אתה יכול לאשר אותי בחברים. איך קוראים לזה? אני מאשר רק חברי מועדון, כפרה עליך, רק חברי מועדון, בסדר? רק חברי מועדון, יא גבר. זהו, אתם רואים את הפורטנייט, הכל טוב, הכל בסדר? יאללה. לא יודע איזה כיף שפליקזי עלה, אחי, לא מעריכים אותו בקהילה של הפורטנייט, והוא שחקן, אח שלי יקר, אחלה פליקזי שבעולם. יאללה, חברים, מוכנים? 3, 2, 1, ותענה גבר. מעיינו שאני מנסה לענות לכולם, כפרה עלייך. הצ'אט שלי רץ פשוט בטירוף, ואני מנסה לענות לכל מי שאני יכול. פרש, כמה ימים יש לטורניר? הטורניר הוא מתקיים היום ומחר. מחר זה יהיה הגמר של הטורניר על $4 מיליון. ויהיה מטורף מחר, צ'אט. מחר זה הולך להיות הגמר. אני לא יודע מי יעלה, אני מקווה שוודאי יעלה עם סאביג' ואני מקווה שגם קנדה יעלה. אני רוצה לראות פה משחקים מטורפים, אחי. כמה משחקים זה? 5 משחקים. כרגע אנחנו במשחק השני כבר סיימנו אותו. יש עוד 3 משחקים. ויאללה. מורנו. בוא נראה מי זה מורנו. מה אומר? מורנו, אח שלי יקר. מורנו. אח שלי, אתה לא בא לשחק נגד השחקן הכי טוב בארץ? הלו? מורנו? הלו? שלוו? קובייה?
פיקאצ'ו. הלו. אח שלי, מורנו, מה אומר? יא גבר. טוב, הוא לא מדבר. בסדר, לא נורא. יאללה, נעשה מול ה-1v1 רגע, נפרק אותו שנייה. וואלה, למה יש לי דרופים ב-FPS, אני לא יודע, אבל נזרום. אבל לא אכפת לי כי חלק לי צ'אט. אז FPS לא כזה משנה לי. אני מקווה שאתם רואים את המשחק סבבה. התחיל? לא התחיל, צ'אט, לא התחיל. יש עוד כמה דקות. קול? פול פיס? וואו, איזה פרי פייר, יאללה. פה יש מחר באיזה שעה גמר. מחר אני חושב 5, משהו כזה, צ'אט. 5, משהו כזה. זה הולך להיות 6 משחקים, אז זה הולך להיות טיפה ארוך יותר. אבל הבנתם את הפואנטה. היי, מה זה? הוא יורה לפניי, אחי. היה לך אזעקות? כן, היה לי אזעקות, ברור. הוא שהיה לי אזעקות. אבל הכל בסדר. עם ישראל חיה, יא אחות. נגמר הטורניר? לא נגמר, צ'אט. עדיין לא נגמר, אנחנו בינתיים עושים 1v1 ככה למורל, אתם יודעים? עוד כמה דקות אחי משחק. עוד כמה דקות זה מתחיל, שתדעו. יש את הגר, אני גר בראשון. בוא נראה אם התחיל, רגע. בוא נראה כמה דקות. מה, התחיל, אחי? שיט, התחיל, לא שמנו לב. שיט, התחיל. טוב, אני אשאר FK במפה, לא נורא. יאללה, נשאר FK במפה. יאללה. סאנס ואדפטר עוד פעם נלחמים, אחי. הייתה נפילה שם, כי היה מלא נפילות. טוב, אחי, טוב, שחקנים. התחיל המשחק השלישי, לא השני, המשחק השלישי כבר. וואלה פרש, תודה שאתה עושה לייב, אח שלי יקר אליה, בגלל זה אני פה אחי. בגלל זה אני פה, לשמח אתכם שהמצב לא הכי טוב שיש כרגע. והעיקר הכל בשבילכם צ'אט, שתשמחו ויהיה לכם טוב והכל יהיה בסדר. יא אחים יקרים. ביילה ופיטרבוט. אשכרה, ביילה ופיטרבוט, אחי. קיורי ופינג. הלו. אני בא. יאללה, שנייה אני פה צ'אט. שימו לייק בינתיים, אני רגע הולך לפתוח את הדלת לאחותי ולמשפחה שלי, כי הם בדיוק חזרו. אני אראה את הסבתא שלי פשוט. אז יאללה, תנו בראש צ'אט. תנו בראש, שימו לייק, תפו בינתיים. And if this has any indication, any sort of resemblance towards that last game, it's no worries. Kidos is as strong as can be. He already picked up a second place by himself. And since it's so early on in the game, there's so much opportunity for him to go back, get that reboot card, get his teammate back up, because it's already happened countless times on the day so far. But also, as far as Kidos and PHZen are concerned, they've built themselves a pretty surmountable amount of points here. Heading into game number 3, they had 138. Were leading in that second place position on the leaderboard. Have to consider them relatively safe as far as their spot in that top 25 is concerned. So maybe not as much pressure there on Kidos as far as whether or not he'll be able to get that reboot onto PHZen. For a team like Noxie and Chris, that's just another 4 points to get them down. Yeah, yesterday we saw 25th qualify with 91 points. Can't say that's going to be exact here today, but at least they have some sort of goal to achieve. Anything is definitely possible, and you saw to start the game off that it was both Wixie and Bird on the other side, putting some shots down over towards Sandwich Sweets, but now the tables have turned. They try to get aggressive, but it's the angles from both Cheat and Pixie. The game of winners that are trying to chop them down to size. You see Pixie trying to go in, but he gets pressured as well. Everything comes to a standstill momentarily, waiting for somebody to make the big move, but hopefully it's not a misstep. They're separated. This might be saving grace for both Kirby and Wixie because there are two players that are two different reasons that the shots get fired off. וואי, קירבי אחי, פורץ פה, קירבי. נכנס לאובר צ'יטינג לבוס, וואה. This is what we came to see. שחקן. Two different regions coming together to make one. And already coming out on top. פיקסי! Another shot. האם הוא יעשה את הסולו קלאץ' הזה? אני לא מאמין. פיקסי נגד קירבי. מקליט שזה, אני לא מאמין.
keeps pressuring inside the box. Pixie down פיקסי, אני לא מאמין. מה פיקסי עושה? low enough as well. He actually thinks better of the immediate push in. Whoever comes out on top here might just have the opportunity to look for that reboot card, opportunity, but Kirby faring certainly significantly better than Pixie for the time being. No, Pixie able to find the refresh that he wanted as far as materials are concerned. These resources taking him so אני לא מאמין, far. אחי. And Kirby just unable. פיקסי נראה לי מקליט שזה, אני לא מאמין, צ'ט, איזה מטורף פיקסי. He knows that he only has a limited amount of time to work with here before his opposition starts trying to close in himself. You see him taking this time. Try to pick some augments. וואלה, פיקסי שחקן, אחי. אין ריבוד ון, יש ריבוד ון, ברור שיש. And actually, no, Curb had, even though, yeah, so they're relatively even health-wise, but Kirby at the bottom has materials. He has the extra heals. So if he wants to try to build up to take this, drain Pixie dry in terms of materials, that could be good, but you see over למה אי אפשר לעלות? כי כבר זה היה 3 עונות קודמות, וזה היה FNCS וכאלו, והיה לאסט מייג'ור, וכן. ולא נורא צ'ט. עונה הבאה, אני וזנוקס, אח שלי יקר, נפרק את כולם. קירבי הולך. טוב, פיקסי. יש שחקן פיקסי, אחי, הוא אשכרה בלי מעצבי כלום, תראו מה הוא עושה, איזה גנגסטר הוא. Pretty decent tag there הוא from פשוט Pixie, גנגסטר, but it אחי. is going to give Kirby a decent indicator as to how far up Pixie actually is. And טוב, Kirby פיקסי. תשמע, תקשיבו, הוא מקליט של זה, אחי. הוא אשכרה מקליט clear של זה. that Kirby would like to go for the disengage, probably recognizing the fact that that pressure from Sanguine Sweets might come sooner rather than later, but we're talking about pressure here at the Creaky Compound. Sorif and Skits, they're dealing with מה איתך פלקסי, אח שלי יקר? פולורייז שם, כן, פולורייז פה, חברים. פולורייז גם כרגע עולה, כרגע פולורייז עולה. Let's get greedy. מי זה? תראו את המטורף הזה, את הבאפט פלייר הזה, תראו אותו, צ'ט. מי זה המטורף הזה, אחי? איזה שרירים, אחי, המטורף. יש ישראלי שעלה? לא. אף ישראלי לא עלה. אתה ממליץ על עכבר שלך? כן, ברור שאני ממליץ. ממליץ בחום, אחי. ממש נוח. ממש נוח. אף פעם לא ניסיתי את הסופר לייט, אז אני לא יכול להגיד לך, אתה מבין, אם יש יותר טובים וזה, אבל אני ממליץ ממש בחום על הרייזר, אחי. על הווייפר אולטימייט, ממליץ בחום. קליקס עלה, קליקס כן. כאילו קליקס פה, כן, קליקס פה. כרגע קליקס עולה, הוא טופ 10. כרגע קליקס טופ 10. אם הוא עושה טופ 25, הוא עלה, צ'ט. Seems as though he's willing to take his time here on that mountain just north of Brutal Bastion. The problem at this point, though, Jacob, definitely starts to become just how much time is really worth investing here. Because it seems as though Kirby is definitely cool with just letting this go through and disengaging entirely. וואלה, פיקסי שחקן, פיקסי שחקן. הוא יודע מה הוא עושה, פיקסי, אתה יודע מה הוא עושה. I'm down. Shall I come now? Get the stats? Yeah. Okay. You guys here? Come. מה זה? מה אני שומע? This is all like. On me, on me. 40. I'm crash fighting on him. Yeah, I'm on you. Don't promote it. Cracked him, cracked him. Dead. Nice, bro. Don't worry. טוב. Got him. טוב, פינקיו, טוב. Nice find by הסולומט, וואלה, לא יודע, אחי. To take down one. And that's a team. וואלה, פלקסי אין לי מושג, כפרה עליך, אין לי מושג, אחי. עדיף כבר לקנות עכבר שהוא מטורף, אחי. ויירלס, ממליץ ויירלס בחום, אחי. באמת, ויירלס זה, וואו, זה עולם אחר. תקשיב טוב, באמא. החלפתי לוויירלס, נהייתי מטורף, אחי. איפה המוד שלי? אח שלי, לייטסקאי. מי שעושה אגו, מקבל אגו חזרה. ינוב. איזה חברה? רייזר. אני עם רייזר, אחי. אנחנו רוצים לחלק בנים לנובים. אח שלי יקר. תן מוד. וואלה, צ'אט, מה אתם רוצים אני אחלק איזה מוד היום? מה אתם אומרים? מי שרוצה מוד, אחד בצ'אט, בוא נראה. וייפר אולטימייט, כן, פלקסי. סימן קרח בר אם אתה רוצה, אחי, תראה. אחד בצ'אט, מי שרוצה מוד, אחד בצ'אט. בוא נראה כמה, וואי, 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 וואי. וואי, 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 וואי. וואי, וואי. מה הולך לי בצ'אט, הם מטורפים. Rotations can just be
קליקס היה אתמול? לא, קליקס היום. קליקס לא שיחק אתמול. מה העכבר הכי טוב עכשיו לדעתך? לא יודע אחי, רייזר. אני חושב שרייזר וייפר אולטימייט זה עכבר מטורף. לא שיחקתי עם אחרים, אז אני לא יודע. אח שלי לייצקה, הביתה, אח שלי יקר, הביתה לייצקה, הביתה. סתם לייצקה, אני לא מביא מודים אחי, סתם. אני מביא לאנשים שפעילים אחי ובלייב, אתה מבין? אז כן. אח שלי יקר אתה. First place is $1 million split between two. That's more than enough money. Even I know what. אני פעיל פרש, אח שלי יקר אתה גנקין. אתה באמת פעיל גנקין. True, I might just buy food. $1 million. אח שלי יקר, אם אתה רוצה שאדגיש אותך בצ'אט, תן חבר מועדון 10 שקל לייצקה, אח שלי יקר. תן בראש אחי. ג'י פרו אבל יותר טוב? וואלה, לא יודע, פיצה, לא ניסיתי אז אני לא יודע להגיד לך. לא כל יום... אח שלי... אני מת. לא כל יום מפרש בלייב, אה? מה תגיד? סתם, אני בלייב כל יום כאילו. פרש, אני פעיל? אח שלי יקר אתה. פרש, אני לא פעיל? שישי גיים גם אתה פעיל? אחי, ברור, צ'אט, אתם פעילים. יש אנשים באמת פעילים. אני פשוט, כרגע אני מחפש מודים שבאמת אחי באים ובלייב וזה, ואני מסתכל, צ'אט, אתם יודעים, אני רואה כל פעם, כל יום מחדש שאני פותח לייב, כל יום כמעט שאני בלייב אחי, אני רואה מי בלייב, מי לא בלייב, מי עוזר בצ'אט, מי לא עוזר בצ'אט, אתם מבינים? הכל טוב, אני רואה צ'אט, זה לא שאני רואה. ושראינו אותו היה דומה לך... וואלה, לא יודע אחי. לא נראה לי שהוא דומה לי. בוא נראה מה הולך פה. סקיץ. יואו, קופץ להם לבוקס. יואו! וואו, אחי. סורי וסקיץ, לוקחים את זה, אחי. מטורף. פישי וטלס, אין לי מושג מי זה, והם פשוט באיילנד. Trying to go for Rift Island, DMK taking some damage, and that's the thing. Even though there's a lot of elevation, a lot of line of sights over on the top of Rift Island, for the players that are in the distance, for the ones that did build their surge base, that also allows them to go for those shots on that Rift Island. So far, nobody really contesting it, maybe one team nearby thinking about it, but I don't think that one's going to come to fruition. So for them, it is going to be a free 15 points, a whole lot of loot on top of that as well. אני מת, צ'אט. יאללה, צ'אט, שנייה לי פה. שימו בינתיים לייק. בוא נראה, בוא ניתן לכם מטרה עד שאני חוזר. אני רוצה להביא איזה משהו לנשנש. יואו, עוד 600 לייקים. צ'אט, פרש הרוסי, אח שלי רוסי, מה תגיד? אמא הביאה לי משהו לאכול, אחי, לא הייתה פה פשוט. אמא שלי הייתה אצל סבתא וזה, עם כל המשפחה אצל סבתא. אני הייתי פה לבד ככה בצ'ילינסקי. אז יאללה, צ'אט, תקשיבו. 14 לייקים, רבה, עד שאני חוזר, אני רוצה לראות פה 600 לייקים. אם אין 600 לייקים, אל תדבר. הנה, סאביג' ובדיל, אח שלי, סאביג' ובדיל, יאללה, שנייה לי. They've already got their spot inside of the top 25 for now. It's all about holding on to it, staying consistent. But at least they got a ton of the hard work out of the way. MK, Papa, and Shalom. Kind of looks like a free rotation in towards the zone. Almost 300 above the Storm Surge threshold. So for them, things are... It's almost looking like smooth sailing for now. Not much to worry about. But as the zone continues to pull in that direction, if they don't get it, they're going to have to battle through some of these teams. It's looking like a predominantly dead side rotation here for MK, Papa, and Shalom. And the question is, how much surge were they actually able to acquire throughout that process? Because we've seen plenty of times teams, they'll have great positioning because of dead side rotations, but they won't have the surge to go with it. And then they're forced into moments of desperation where they're essentially forfeiting their ideal positioning and oftentimes their lives in the process, because what other option do you have when you've got that Storm Surge damage raining in on you? Man, you see Clicks looking towards the backside of the zone. He's trying his best to not to have to worry about that Storm Surge. Doing good so far, 259. Rapid and Batman Booga were the ones positioned behind them. You see them, the yellow markers on your mini-map down below. Since it is going to be in the storm, they're going to have to rotate, give up some of that elevation. That way they can save some of that HP and those heals for later on in the same game. Kaizen and Clement
A lot of teams kind of falling behind in this game when it comes to the zone. At least 4 of them right before our very eyes, taking damage. Each second pass is going to make it harder for them to try to survive. Forced to use a lot of those resources in order to get that HP back, but if you look at both Kaizen and Clement, they have more than enough heals to make it possible to get in toward the zone. Decent amount of teams also looking to conglomerate over at the Drift Ridge. When racetrack is this poppin' and you see teams like Clement and Kaizen that have to run through that territory, you have to expect that it is going to be incredibly difficult to actually make it through unscathed. Or they might have a nice opportunity to look for some of those third-party circumstances. Only time will tell, but right now, the story for Fatch and Pamso definitely seems to be as if they are already situated, a really nice elevated position so far, well ahead of where they need to be. Vico and Pink could definitely be in some trouble here. Pamso and Fatch, they spotted out a rift far along that ridge, waiting for somebody to try to go for it. Probably being their plan A, waiting for the zone to pull in. That's where they're gonna put their eyes back on it. As King and Phaser, they're just trying to reunite, get the most out of those splashes. We've already seen King put on a show yesterday in the upper bracket with that sniper. Trying to do it here yet again. And you can see the difference in augments between the two teams. First shotgun is gonna have the commonality between the two, but now they get aggressed on the high ground. Phaser trying to reposition. That's Aim and Zazie afraid to take a fight against Brazil's best, and they come out on top. קינג מת, נו בזה מת, אחי, אני לא מאמין. King goes down. Another team drops in. That's טוב, קל גיימר, אחי, קל גיימר. נו, 600 לייקים, אחי. Getting all the loot, all the 601 לייקים, מטורפים, מטורפים אתם. איך יש את הפיקקס הישן? זהו, אני אסביר לכם צ'אט, אני מסביר. הטורניר הזה ככה, מתחלק לשלושה חלקים, בסדר? איך עולים לשלב הראשון? לשלב הראשון, אתה צריך להיות טופ 4 או 5, 3 עונות קודמות, היה FNCSים, נשאר להם הפיקקסים. זה אומר שיש בכללי בטורניר הזה 36 איש עם פיקקסים של FNCS בשלוש עונות הקודמות, אוקיי? ה-36 איש עם FNCS פיקקסים, סבבה? אוקיי, זה אחד. 2, עלו לפה 50 דויים ראשונים, אחרי זה 25, אוקיי? אחרי ה-25, מה הקשר ה-25 שאלו בעצם? היה בעונה הקודמת, היה last chance major, היה את הצ'אנס האחרון לעלות לטורניר הגדול הזה, אוקיי? והם משחקים היום, בסדר? אתמול שיחקו ה-50 דויים שעלו בכללי, אוקיי? והיום משחקים האנשים שלא עלו בשלוש העונות הקודמות, ועלו רק בעונה הקודמת, סבבה? אז היום, מי שעולה לטופ 25, יש לו $10,000 מובטחים. מי שעלה אתמול, ה-25 דויים שעלו אתמול, עלו אתמול. מי שלא עלה אתמול, משחק גם היום. ואז בעצם זה משלים להם ל-50 דויים. זהו, שמתי לייק, יא אחות רומי, לגברת. קירדיס. נראה, בנושה, נחשוב עליך. פרש מייטי, אני מוד אחי. רק שלי יקר, לא. Right now, Q&D is just hoping that somebody else can divert the attention of some of these teams surrounding them, but it is a relentless amount of suppressive fire into these boxes. They really והחדר נשאר פתוח. פותחת, יוצאת החוצה וברחה, זהו. אתם מבינים? מה זה הסטלבט הזה, אחי? באמא שלי זה סטלבט רציני. תודה רבה על הסאבים, באמת, תודה רבה לכם צ'אט, תודה רבה לכם על הסאבים, על הלייקים, על כל מי ששם FHF בחנות, זה לא מובן מאליו, באמת. אם היום אנחנו מגיעים ל-13,000 סאבים, זה מטורף, אחי. אז שימו סאב. כמה סאבים אנחנו יום, אנחנו עוד שנייה 12,800, אחי. 208 סאבים, אנחנו 13,000, ועוד 8 סאבים, אנחנו 12,800, צ'אט. יאללה, עוד 8 סאבים, אחי, תנו בראש. 8 סאבים ל-12,800. טוב, יאללה. צופים באובי צ'יטן ופיקסי, שניצחו משחק קודם. הם גם מקום שלישי, אנחנו יכולים לראות למעלה ימינה. קנדה, מקום רביעי. צ'אבס, מקום ראשון. יאללה, אני נותן פה באכילת צ'אט וצופה, ואני גם תכף גם... תכף ייתן קומנטרים, מה שנקרא.
לא, לא, פילטה. הצ'פטר הזה, אתה ספציפית לא מאבד. בגלל זה אמרתי לך, 36 אנשים, יש להם הכי פיקקסים. פיקקסים של... הבנת, קיצור. פיקקסים אחי, 36 אנשים, יש להם פיקקסים אחי. אתה מבין איזה מטורף זה? So much congestion though building up in some of these mid-tier layers. Mr. Savage, ותהיו, looking for a way to tarp through. They know they're going to have to take some fights first before they can get anywhere. Clownski, Grolls. בדיל וסאביג' חיים אחי. Let's go אחי. Surrounding Mr. Savage and ותהיו. בדיל וסאביג' נותנים טיל. בדיל וסאביג' אח שלי יקר, שחקנים, אח שלי, שחקנים. ותאבון פרש, תודה אחי. מי ייקח? אני חושב שבדיל וסאביג' ייקח. אני עדיין מאמר על בדיל וסאביג' שהם שחקנים מטורפים. הנה קליקס, הנה קליקס. קליקס כרגע טופ 10, כרגע. בואי שתיזהר לו לחנק, אח שלי יקר על כלי, אני שומר על עצמי. תשמרו גם אתם על עצמכם, צ'אט. מצב לא קל היום. יאללה. אנדגיים, אנחנו מתחילים באנדגיים, צ'אט. The ones that are being held out by more than half of the lobby, and you can see the different elevated teams, some high in the sky, others far below, but they're finding any nook and cranny to go through, but it's Clicks who actually falls to Vidil. אני לא מאמין, קליקס מת לבדיל, שמעתם? יואו אחי, איזה נוב אחי. אוי ואבוי. מאני מייקר חי! זה קנדה ואייג'רס, לא משנה. קליקס אחי מת, צ'אט, קליקס מת אחי, זהו. אין קליקס. It's going to be a scramble. Everybody's got to get a move on in order to make it. רוסי כן, רוסי. As the moving zones will become all the more אתה חושב שיותר טוב? קליקס או בוגה? וואלה בוגה אחי. וואלה בוגה השחקן אחי. Just holding down their positioning in that mid-ground. וואו, צ'אט, אם אנחנו מגיעים היום ל1000 לייקים ו13,000 סאבים, זה מטורף אחי. באמת שזה מטורף. ותאבון, תודה אח שלי שי, הגבר מלך, אוהב אותך. Showing up big here on the high ground for now, but ninth zone, we've seen so many teams get tossed below due to rocket rams and sneak attacks. Kaizen's trying to break in and do one of those. מישהו אמר משהו ברוסית תתרגם? הוא רשם שהוא גם רוסי אחי. מה אני אתרגם את זה? מה זה משנה? That player's going to be able to escape for now, and you can see Kaizen. He's trying to recycle as many builds as possible, but he gets קליקס מת למיסטר סאביג', כן, קליקס מת למיסטר סאביג', אח At least שלי. he has some heals to work with, so he has a chance to stagger himself, but only for so long. He's down תאבון, on the תודה אחי. threshold. MK pop-up falls, leaving Shalom by אחי, שלום! אני לא מאמין, שלום אחי. שלום חי אחי, שלום המטורף. That's only temporary because 25 builds can be gone just like that, especially when there's so much pressure being applied both above and below you. Shalom just trying to figure out what direction he wants to go next. Maybe spotted out Hen directly next to his box. קייזן, קייזן, הצרפתי, הצרפתי. Flash splash going to be used, but a rocket ram. קייזן הצרפתי אחי. שחקן, שחקן, קייזן! עם קיל של קופר. קנדה. קנדה חי, אני לא מאמין, איזה מטורף קנדה אחי. ודיל, ודיל לא. טוב, ודיל, טוב, טוב, תשרוד, תשרוד. to pick up these points. If he has a moment to stabilize, he could get some HP back. Shields on top of that, but running out of resources. He's gonna have to take something outside of the box, inside of somebody else's box, into the distance, lands a shot onto Source. That gives him a little bit of a speed boost thanks to his accelerated Maven. Even gets a knock onto Peterbot before going down altogether. קנדה נשאר לבד. That's going to stop Peterbot's run for the time being. Canada, though, still keeping things moving right now. Canada לבד, ודיל מת, לא נורא. Does have a nice pick-off view, but won't be able to connect that preacher. קנדה. So good at destroying builds, but can definitely be. איפשהו ראיתי שקנדה מנצח דבר כזה, אני לא יודע איפה ראיתי את זה. קל גיימר, באייגראונד. במקום הכי טוב בלובי, אחי.
the reboot card, some would say he's going after, but it's all that קנדה material מת. into the top 5. ביילה. 3 players are בלוגו. running around as solos. Baila is going to be one. פולורייז, פולורייז, אני לא מאמין. Castle for now. פולורייז, אח שלי היקר. As they fall down יורדים below. למטה, קל גיימר. was another One one. shot. A nice shot's going to be landed, but no resources continue to build up for Polarized. But Sensitive is there. They put קל the גיימר. pressure on. קל גיימר מת. Damage and the side פולורייז, effect אח goes שלי through. היקר, הבוט. איי בוט, חברים. 2v2 סיטואשן, ביילה ודוק. ביילה ודוק. דוק ואג'י נגד פולורייז. בוא נראה מה יקרה, צ'ט. בוא נראה מה יקרה, צ'ט. בוא נראה מה יקרה. אני לא מאמין, אחי. אשכרה פולורייז, אחי, איזה מטורף פולורייז. אני מת לראות את פולורייז בפיינלס, אמרתי את זה כבר. גם פולורייז כרגע הוא בטופ נמוך מאוד. אג'י עולה למעלה באמת לפולורייז. וואו, אחי. אחי, פירקו אותו בשנייה, אחי. יאללה, פולורייז, נו, בבקשה תנצח את זה. לא! לא מאמין! לא מאמין! מה אני רואה, אחי? מה אני רואה? מה אני רואה? מה אני רואה, אחי? מה אני רואה? אחי, מה אני רואה? That was one of the plays of the tournament so far, the 2v2 situation. אחי, דוק, אחי, דוק, אשכרה דוק, אחי, שהיה פעם משחק, אחי, עם קליקס, אחי, נראה לי, אם אני לא טועה. אשכרה דוק, אחי. דוקים, אחי, דוקים מנצח פה את הטורניר, אני לא מאמין, סתם, ניצח משחק, אחי. דפק פה קלט של החיים, איזה פליי, אחי. איזה פליי מטורף. איזה פליי מטורף של דוק, אחי. אשכרה דוקים, אחי, מנצח את המשחק, אחי. תשמע, הוא מטורף על כל הראש, אחי. איזה מטורף הדוק הזה. So Edgy, what's happening then when your partner is solo? Are you talking to him or are you just letting him feel and listen to what's happening? I mean, since I'm knocked, I can't really see much, so I'm just kind of letting him focus, do his own thing. וואלה, דוק לא רועד, אבל רואים שהוא קצת לחוץ, קצת. רואים כמה הוא זז? איזה גמד הוא? וואלה, כן, הוא גמד. אח שלי גמד, אבל מי ניצח את המשחק? מי ניצח את המשחק? שחקן, אח שלי. וואו, אחי. הגמד והענק, באמא שלי, הגמד והענק, אחי. Oh, Dukes, I hope your dreams come true. Thank you so much, Edgy, as well. Congratulations, Copenhagen! כל הכבוד, כל הכבוד. כן, קופנהגן, אח שלי. נראה לי יש לו להשתין. Dukes, what on earth are we seeing transpire here on land? There is no world where stuff like this can happen. יאללה, צ'ט, טבלה, טבלה. Watch me. יאללה, טבלה. My gosh. Watch me, אח שלי יקר, watch me. מה אני רואה, אחי? כמובן שאת המפה שלי, no delay, מי שרוצה תיכנסו, תרשמו סימן קריאה מפה. לא לשכוח לשים לייק, אחי, כמובן. טוב, צ'ט, טבלה. יאללה, טבלה. אנחנו רואים טבלה. מה איתך דגן, אח שלי יקר? מה אומר? אחלה דגן שבעולם. יאללה, צ'ט, אתם מוכנים? הפסקה 5 דקות, 5 דקות, הפסקה 5 דקות. יש להם 5 דקות הפסקה, לשתות מים, עניינים, ולהמשיך הלאה. טוב, טבלה. צ'ט, טבלה, אני לא מאמין. עכשיו זה ברייס איקס, מתו, טופ 29, וזה כבר לא משנה כי הם עלו לגמר. זה מה שאני חושב, לפי דעתי. קנדה, אח שלי יקר. נותן פה משחקים מטורפים, בטופ 2, אחי. אכזב פעם קודמת נתן טופ 40, אבל עכשיו הוא בטופ 2, אח שלנו היקר. בטמן בוגה, הבוגה השני של NA סנטרל, טופ 3. מיסטר סאביג' ובדיל, אח שלי. מיסטר סאביג' ובדיל. מיסטר סאביג' ובדיל טופ 4. צ'יטין ופיקסי בטופ 5. אירו ופיזין, אחי, בטופ 6. קופר ומרו 134 פוינטס, טופ 7, כל הכבוד. איפה קליקס, אחי? אני רואה פה את חנבסט. איפה קליפס? ביילה ופיטרבוט, טופ 12. קליקס, איפה אתה קליקס? מאני מייקר, טופ 20. אחי, מאני מייקר עולה עדיין. קל גיימר, סולארי קלמנט וקייזן, ג'אניס ורזונאי, אח שלנו יקר. קליקס בטופ 22. אוי אוי אוי, זה לא נראה טוב לקליקס, אחי.
טופ 23, פודוסאי וסנייזי, פרוסטי וווי, עוד פעם, לא יודע מי זה, והטים הרוסי, קלאונסקי וגרולס, בטופ 25, אני לא מאמין. כל הכבוד. טוב, קרמי בינתיים לא עולה, פין קיו וויקו לא עולים, קיורי ופין גם לא עולים, וכן, אח שלי יקר. צ'אט, זה הולך להיות מותח, לא הולך להיות מותח. קליקס כרגע עולה צ'אט, אבל הוא בפוינטס מאוד נמוכים, וכן. מה יש? יואו, זורם. טוב, ביי. מה שזה, סווטה. מה שאת, סווטה, מה שאת? לא, זה, רגיל. פיוסטי, ביי. פנטה, נו. ביי. יאללה, מטורף, אחי. וואלה, תקשיבו, מטורף. צ'אט, וואלה, אין לי מה להגיד, אחי. בוא נראה מתי אנחנו מתחילים משחק הבא. בוא נראה בזריז. וואלה, זה מטורף, אחי. 15 דקות? מה 15 דקות? הבנתי, צ'אט, הבנתי. 15 דקות. אין בעיה, צ'אט. יאללה. אתם מוכנים ל-1v1'ים? אתם מוכנים ל-1v1'ים, אחי? עם השחקן הכי טוב בארץ? תראה את הלוקר שלך? קח, תראה את הלוקר שלי, אח שלי יקר. יש לי לוקר מטורף, אחי. תראה איזה לוקר. 222 סקינים, אחי. תראה איזה סקינים, תראה, אחי. סקינים של פלאש, אחי. מרוול. זה, פה, שם, פה, זה, עניינים, אחי. מלא סקינים לג'נדרי, מלא של עונות, מלא של באטל פאסים, מלא סקינים קנויים, אחי. מלא דברים, אחי. סקינים של FNCS שזכיתי. סקינים... מלא FNCSים שזכיתי. מה עוד, אחי? קיצור, מלא סקינים, אחי. מטורף. יש לי גם מלא פיקקסים מטורפים. גם פיקק של FNCS שזכיתי. גם... לא נראה לי FNCS. או שכן FNCS, לא זוכר. גם סקין, אחי, שגם... זה סקין קאפ. זה היה סקין קאפ, אחי. סקין גם FNCS. מלא סקינים, אחי. מה הסקין האוג'י שלך? הסקין הכי אוג'י שלי זה, בואו אני אראה לכם. אני משחק אומנם מעונה 5, אבל זה הסקין הכי אוג'י שלי. רגנרוק. מי שמכיר צ'אט, אתם מכירים אותו? בחור רציני, אח שלי יקר. מי מכיר את הפול סט שלו? צ'אט? מי זוכר את זה? איזה סקין מטורף, מטורף, אחי. וואלה, זה צ'אט. סקין אחי של פעם, מטורף רצח. מטורף. סקין ישן, אחי. הסקין שאתה איתו היה בשופ. כן, הסקין שאני איתו היה בשופ. יאללה, חברים, אתם מוכנים? אתם מוכנים ל-1v1, אחי? משהו מטורף, 1v1, אחי? פסיכי ביותר. מוכנים, צ'אט? מוכנים? תראה איך נכנסים למפה? יאללה. נראה לכם. טוב. הדבר הראשון שאתם עושים, זה שאתם רושמים בצ'אט סימן קרא מפה. אחרי שרשמתם סימן קרא מפה, הופ, הנייטבוט שלח קוד, ראיתם? שלח קוד למפה. קוד המפה, 1 על 1 שלי, בלי דיליי בכלל. אתם רואים? יופי. אחרי שעשיתם את זה, אתם מעתיקים את הקוד למפה, נכנסים לפורטנייט, באים לחיפוש, למעלה שמאל יש זכוכית מגדלת, אתם רואים? מסתכלים? יש זכוכית מגדלת, אתם לוחצים עליה, לוחצים פה על החיפוש, אוקיי? רושמים את הקוד, אם אתם בסוני, באקסבוקס, בטלפון, רושמים את הקוד, ולוחצים Enter, או Enter, או בסוני או באקסבוקס, זה נראה לי המקש למטה, בצד ימין יש לכם שם איזה X או משולש, אני לא זוכר מה זה. קיצור, המקש שלמטה, בקונטרולר בזה, לוחצים Enter. אחרי שלחצתם Enter, הופ, הנה המפה שלי מופיעה. בוחרים במפה שלי, שמים אותה ככה בפייבורית, ככה נותנים לזה לב, אחי, כי למה לא? עושים סלקט, אחי, בודקים שזה על פאבליק, ואתם יכולים לשחק איתי. זה הכל, חברים. אוקיי? יאללה, צ'אט, אתם מוכנים? עכשיו אתם מוכנים? אני יכול להתחיל? אני יכול? כמה עלה הסקין שאתה איתו? 1200. כמה אנשים יש במפה? תשמע, תמיד כשאני בלייבים וכאלו יש איזה 50 איש, 30,
עכשיו זה פשוט לא מעודכן, אבל בואו נעדכן לכם ונראה לכם. נראה לכם, רגע. שנייה. איך אני בודק? נראה לי ככה, רגע. more of this creator. וואלה, בינתיים 9 איש, כי אף אחד לא נכנס וגם אני לא נכנסתי. אז יאללה, צ'אט, אתם מוכנים? אתם מוכנים להיכנס? אתם מוכנים לשים רדי? יאללה, תרשמו לי בצ'אט שאתם מוכנים ואני מתחיל. מה, עשית שהבניות שלך נראות יפות? לא, נראה לך איזה. נו, כן, כן. כן, אני יכול להתחיל? רגע, בואי נראה כמה זמן יש לנו לשחק במפה. סבבה, 11 דקות צ'אט. יאללה. צ'אט, אתם מוכנים? אני יודע שרואים את המסך קצת מוזר, אבל הכל טוב. יאללה. 3 2 1 זנוקס. הרגע הראיתי את זה. תחזור טיפה אחורה בלייב, תראה. 3 2 1 ו... יאללה. מה עשית על המחשב שאתה משחק חלק יותר? וואלה, יש לי חבר שמתעסק במחשבים והוא עושה את זה יותר חלק וזה וכל העניין הזה. אז אם אתה רוצה, דבר איתי בפרטי, כמובן שזה בתשלום. דבר איתי בפרטי, אני כבר אעביר אותו אליך. כאילו טוויקים? כן, טוויקים. מה אומר גריזלי? מה אומר אח שלי יקר? מה העלות? מה העלות? AR ופאמפ. איפה AR? איזה AR? הנה. יא תותח. מה אומר אח שלי יקר? איך אתה מרגיש? ברוך השם. ברוך השם. יופי, טוב לשמוע אח שלי יקר. נו, אתה הולך לפרק אותי עכשיו או שאני הולך לפרק אותך? לא, אני יומיים במקלדת והחברה הזאת. הבנתי. אז לא לפרק אותך? ככה לשחק רגוע כזה? מה שאתה רוצה. יאללה, אני זורם. והנה התחילו השיחות בדיס. גיא, תודה רבה על הסאב. צ'אט, תודה רבה לכם על הסאבים לכולם, באמת, מעריך את זה מאוד. אנחנו תכף ב-13,000 סאבים. צ'אט, הגענו ל-12,800 או שאני מדמיין? 12,800 או שאני מדמיין, אחי? צ'אט, אנחנו 12,800 או שאני מדמיין, אחי? צ'אט? איי. מה אומר? מי לוקח ב-FNCS? תגיד איך אתה עושה את ההתחלה הזאת של הבילד פייט? אתה עושה את ההתחלה, מה הבעיה? אם אתם רוצים אני אלמד אתכם. לא, אתה לא מדמיין? מדמיין? מה זה מדמיין? באמת אני מדמיין? הבנתי, בסדר. מדמיין, אז מדמיין. הוא בנום, אח שלי, בנום, כן. בנום, אילון. בנום, אח שלי יקר, אילון, בנום. הגבר מלך. תכף יהיה את ההכרזה והכל, אבל כרגע בגלל המצב וזה, אז אין את ההכרזה, אבל לא נורא, הכל יהיה בסדר. אנחנו לא דואגים, אחי. מדמיין אתה? 12,600? איך אני מדמיין, צ'אט? מה הקשר? אלק מדמיין. איי. פול בוקס, אח שלי. בזמנך פנוי להעביר ל-80 שקל? וואי. אל תדאגי, נעביר לך 80 שקל. מה איזה 100? איזה 100? יא טריירדית. אלק 100. ראית את אחותי? אחי, גונבת לי כסף? אלק 80 שקל. שומעת, הגנבת, זה עולה איזה 60 בכלל. יא סקאמרית. ממתי לפעול ל-80 שקל? 74 לא כולל בשלוח, יא זובי. איזה סקאמרית, אחי. בסדר, נו. נזרום. טוב, בסדר, נו. זה אחות גנגסטרית, אחי. עד כמה האחות שלך? אח שלי. נהנים. הופ. נו יאללה, מה יהיה? תילחם, אחי.
קשה לי לעלות, אני לא יודע לפנות. הבנתי, אז אני לא הולך. נו, מה יהיה? תיפול כבר. אחי. תיפול. סוף סוף. זהו, אתה מת, אחי. מה יש לך, מטורף? אתה בצבא? לא, אני עדיין לא בצבא, צ'יל. נו, גריזלי, איך אתה, אחי? איך אתה מרגיש? הכל בסדר, אחי? ברוך השם. ברוך השם. אתה צופר ותיק, לא ותיק? תספר לי. ותיק. ותיק? מאיזה תקופה? תספר לי. וואלה, למשל לך את התמונת פרופיל עם הסקין הצבעוני. סקין הצבעוני? נו. היה לך סקין כזה צבעוני. בחיים לא היה לי סקין צבעוני. מ-8,000 נראה לי, משהו כזה. סקין צבעוני? איזה סקין צבעוני? היה לך פעם תמונה אחרת ביוטיוב של איזה סקין צבעוני, אני לא זוכר לא מה סקין זה, צבעוני. משהו דומה לאורה. אורה, נכון. לא סקין צבעוני, מה הקשר צבעוני? וואו, זה ממש ישן, אחי. ואני... אח שלי היקר, שחקן. אלוף. היה לך פעם סקין פרש, אני זוכר, וואלה, סקין כן, היה גם סקין פרש, סקין פרש. כן, הסקין הוורוד הזה, על זה אתה מדבר? סקין מכנסיים ורודות שחורות. אני יודע למה אתה מדבר. כן. סקין ישן, מכנס ורוד שחור, כן, אני יודע למה אתה מדבר. זה ביץ' בומבר, לא ביץ' בומבר, נו. אתה צופה בי מהביץ' בומבר? יואו, איזה מטורף אתה, צ'אט, אתם זוכרים את הביץ' בומבר? יש לי גם אותו, אחי. לא, הוא לא מדבר על הוורוד עם השורט. היה לי עוד סקין, היה לי את הסקין עם נו. לא, אני צופה אני אראה ישן לכם. שלך ממש. אתה צופה ממש ישן עם הביץ' בומבר, אחי. צ'אט, אתם מכירים את הסקין הזה? זה סקין עם נו, עם היוניקורן הזה, נכון? כן, עם הסוספוני, עם הסקין סוספוני, אחי. עם הכובע כוכב, כן, עם הכובע כוכב, חולצה קרוא, כן, זה. גם מטורף, אחי. וואלה, אתה צופה ממש ישן. מה? צופה ממש ישן, אחי. אח שלי יקר אתה. ברייט בומבר, הנה, ברייט בומבר. ביש בומבר, עליק. כן, ברייט בומבר, איזה מטורפים אתם. היי. פיתה. שחקן! אח שלי יקר. יאללה. תשים אותו? מה לשים, אחי? יאללה, אחד מה, נשים אחרון? את הסקין? יאללה, אחרון, נכון. למה אנחנו עוד שם מתחילים את הלייב שם? נראה לי שזה עוד כמה דקות בדיוק. וואלה, בזמן האחרון אני יוצא עם מלא יוטיוברים. אח שלי פרס יקר. טרייוד. כן, אני יוטיובר הולך להיות גדול, אח שלי יקר. כן, אתה בעזרת כוכב, השם. אלוף. אני שחקן, אח שלי. כן, ככה זה כשאתה לא נכנע, אחי, וממשיך לשדר, אתה מבין? כן, לא נכנעתי, המשכתי לשדר, אתה מבין? אח שלי יקר. יום אחד ל100,000 סאבים, אנחנו נהיה שם, אחי. יואו, איזה מטורף. כפתור פרש FN. יואו. תחשוב, פליי בטן פרש FN. וואו, איזה מטורף. עשיתי את שלי בחיים. אני מת. וואלה, אתה לא מת. אני מת. יאללה, אח שלי יקר. מה הקוד של המפה? קח את הקוד שלי למפה, הנה, שלחתי אותו בצ'אט. קח, אח שלי יקר. צ'אט, מי שרוצה זה המפה שלי, מפה בלי דיליי בכלל. אתה משחק פה על 20 פינג, אחי, משהו מוגזם. משהו מטורף, אחי. נכון, אני 27 פינג, אחי. כאילו... כן, היא גם חלקה רצח. כן, אח שלי. לא דיליי אמיתי. אני לא עובד על כולם כמו כולם, אחי. אתה מבין? עוד רגע אתה מתגייס. שחקן! אל תדאג, צ'אט. אל תדאגו. נתגייס, אחי, נגיע ל100,000 גם ככה. אתם יודעים, אני לא נכנע. רק FHF, אח שלי יקר, אוהב אותך. יאללה, דבר איתי. ביי ביי, אחי. ביי, שותף. יאללה, ביי, שותף. בוא נראה כמה זמן יש לנו רגע ל-FNCS. טוב, יש לנו 2 דקות. אז יאללה, בוא נשחק עם עוד מישהו. אח שלי יקר, גריזלי, תודה רבה ששיחקת איתי, הגבר מלך. מעריך את זה מאוד. יאללה. בוא נכבה את זה רגע. יופי, עצרתי. יאללה, מטורף. יאללה, גריזלי, אוהבים, אחי. צופה ותיק, אחלה גבר אתה. ביי ביי. וואו, איזה שחקן אני, מה זה? איזה שחקן, תראו כמה אדיטים, אחי, מה זה? שחקן! שחקן! אח שלי, שחקן.
איזה מטורף, צ'אט, ראיתם את זה? מה זה? יאללה. טוויץ' סונקרות. עוד פעם אני איתך, אחי. מה זה? כל פעם אני מתו בן אדם. מזליסט, אחי. מה אומר, אחי? מה אני רואה? לא. איזה גרוע אתה. מה אתה עושה, אחי? מה אתה עושה? בוא נשחק נורמלי, בוא. מה אומר, אחי? איך אתה מרגיש? מה זה? אני כל הזמן נמצא איתך, אה? אתה מזליסט. כל האמת שאני בכלל משחק. האמת שאני עוד משחק מהלייב. האמת שלא מנסה לצאת ממך בכלל. הבנתי. יאללה, תהנה אחי, למה לא? מפה מטורפת, ברור שאתה נהנה. לא לי. רוצה לשמוע משהו? נו, אני מקשיב. נכון היה את אסור לבקש שאתה פח. נו. אז 81 נקודות עולה, ועשיתי 80. וואי, באמת? נשבע לך. זה אנלאקי אחי. וואלה, אנלאקי רציני. וואו, איזה בוקסי, מה זה? זה בוקס like a fish. טורונים? מה אתה אומר? טורונים, אתה יודע. לא מאמין! איך לא פגעתי את זה? שיחדתי קליפ, אומייגאד, לא מאמין אחי. פשוט לא פגעתי את זה. התחיל, יאללה, אח שלי יקר, אוהב אותך. סונקרות, יא גבר מלך. אנחנו הלכנו ללייב. יאללה, דבר איתי, אח שלי יקר, אוהב אותך, יא גבר מלך. יאללה, התחיל, חברים, התחיל. התחיל? רגע, התחיל או לא התחיל? כן, מתחיל, חברים. יאללה, אוהב אותך, סונקרות, תודה רבה ששיחקת איתי, יא גבר מלך. יאללה, צ'אט. משחק שלישי. רביעי, משחק רביעי, צ'אט. I think honestly that they're doing a pretty good job showcasing their ability today right here. They've kind of shown a lot of strats that showcase why they are in the position that they're in the top 10 right now. I think they're doing a great job and I think they just kind of need to keep going with what they're doing. It's interesting, right? Because when you talk about the effect they can have on the lobby tomorrow. התגובה שהיית קורא צ'אט מהטלפון והיה לך 60 FPS? וואי. Look at the way they've played throughout the year, the way they've even played here. It's been impressive. זה היה מטורף, פיצה. Maybe shaking up what we expect to see tomorrow. I wouldn't maybe go that far, right? Maybe with the Chubbs and Bryce. אם לא הייתי משדר פעם ב-60 FPS, אני לא חושב שאני הייתי פה, אני אומר לכם את האמת. אבל לא נכנעתי, צ'אט. שידרתי על 60 FPS וקראתי צ'אט מהטלפון. אתם מבינים איפה התחלתי? אתם מבינים? מטורף, אחי. מה אומר נוראי? עכשיו התעוררת, מטורף, אחי. וואלה, אני בסדר, נוראי. I don't think they need to go for high. They're grabbing eliminations and they're also able to take that first place spot from the low to mid ground, which isn't a typical thing we see. תירגע, אחי. That's right. Well, we are getting word. כל שמהמוטיבציה הזאת אתה מצליח, אח שלי יקר. אל תדאג. אני אומר לכם, צ'אט. Let's talk about clicks. Oh yeah. Clicks fans, arena. Oh yeah. Let me hear you. Clicks fans, are you guys awake? Are the Clicks fans awake? I think they're יום אחד They're מהלף שלנו. awake. Clicks and Epic will currently in 20 seconds. The job's not done. Right, we're כן, right מודי, here הוא היה on the בשוק. bubble. A single mistake could have them fall out of that top 25. But for the duo right now, are they performing at your expectations currently? I mean, you know, Epic Will has that 6x on his name for a Prime reason. עוד You יגיע. know that he's an Prime יגיע, incredible אחי. champion, and Clicks obviously a great player as מתי well. פייס They're קאם? making it to the end game צ'אט. pretty much every single time. They're just having some issues getting into that אם אנחנו 11th מדברים כבר על zone, פייס 12th קאם, zone position there. תקשיבו טוב. But they definitely have the aggression. They're not having הזמנתי any issues מסך on ירוק. drop or rotations in this moment. And אם אתם honestly, יודעים I מה kinda זה like אומר. that Epic Whale is setting himself up for any situation. We saw him carry the turret there into the end game. הזמנתי which מסך we also ירוק, saw צ'אט. Batman Booga do as well, which just gives you a little bit more safety.
Yeah, I think the interesting thing about that duo is that I actually don't think it's been one of their best performances. אם אני מכיר מנצח, אתה עושה פייסקאם? זורם יאב, זורם. To see it come down to a lot of individual brilliance from each one in these end games, right? How many games have we seen now where Clicks is hitting a couple of back-to-back shots and goes down, or Epic World's doing the same thing? Again, it's like they've not been playing their best. ראיתי הולך להיות פייסקאם, הולך להיות פייסקאם, אח שלי. Last couple games, Kelly, when they maybe do start to play at their best. I mean, I'm excited to see. I think the only issue that we're having here is that these mid-game engagements that they're having, they're using a lot of mats and they're not able to recover that towards the end game. Yeah. So if they're able to kind of work around that a little bit, they're going to have a much better time in our final two games. And on top of that, many duos, right, finding themselves in these situations where it's just a solo rider. They're kind of finding these engagements where they're trying to split up the map as much as they can, and then suddenly a duo's waiting to strike. Hey, this person's by himself. Take them down. I feel like, you know, is that the kind of route we want to go? Is that high risk, high reward worth it? אח שלי, צ'אט אמר גרין סקרין, אח שלי, נפתח מצלמה. It's a risk, it's a reward, but is that worth it? Which route would you go, Z? עוד 8 לייקים 700 אחי, מה אני שומע? מה? I would go safe. It doesn't matter what route you go. We don't care about what Zeke has to say. See, I walked into it. I don't care what Zeke has to say. Look, לא פרגית, יש לי if you are one of those players, I think ultimately in crunch time, because this is crunch time now for a lot of these players. Yeah. You just got to go to what you're used to, what the formula is. I don't think you should do anything too dissimilar to what's gotten you here. מה אתה אוכל? אני אוכל סקיטלס. You know, at times this year, that's why you're sitting on that stage right now. Don't מה נכנסת? Don't get too לא נכנסתי מכלום אחי, הכל טוב. insane up there. And I think we are seeing that from a lot of our solar players. I think we actually saw it from Agers in game number 2, where he was able to use incredible rotates through his augments. And even though he was kind of dodging all of these players, he was able to use exactly what he had in his toolbox and use that to his advantage and be able to place even higher than what we would expect him to in a solo situation. For sure, Canada there. תראו את קנדה, תראו אותו. You know, being him. There was a duo I did want to highlight. It's Cal Gamer and 7man from Middle East. Right now, it's looking like this could be the second Middle Eastern team to qualify, go into grand finals. That's huge. And we saw how confident Cal Gamer was yesterday, right? The most confident man in the arena, potentially, you know, how confident he was. And understandably so, right? They've you know, had success in their region, you know, back-to-back major champions over there, and now sort of looking to deliver here. And I think it's been a much better day from them, right? We've been seeing them over, you know, being able to claim the mythic weapons and sort of go about their day in a much more controlled and comfortable manner. Yeah, that mythic MK7 definitely helped them out just a little bit, but also their positioning, even in situations, again, right here, where we see him in a solo situation, able to do whatever he can, grabbing 6 eliminations before being dropped, and using these opportunities also to players grab as many elimination points as they can too. I mean, again, I've said it a few days ago, Cal Gamer is an incredibly intelligent player. He studies the game more than anyone that I know, and that's showcased today. For sure. I wanted to highlight Brazil here for a moment. We saw them performing well just a couple צ'אט, אתם מוכנים? צ'אט. אתם מוכנים למשחק הבא, חברים? I feel like, you know, we haven't quite had the BR representation as we did at Invitational, but I still hear y'all up there, אתם מוכנים למשחק הבא, חברים? זה עוד שנייה מתחיל, עוד שנייה, אחי. I want to see more of their play. I kind of want to see more of אתם מוכנים למשחק הבא, חברים? We saw what they were capable of in game number 2 there, grabbing a handful of eliminations and finding at the exact right moment on the mid-ground. שירן, אני בן 18, אם את רוצה לראות עוד פרטים עליי ודברים עניינים, וטיפה להכיר אותי יותר, תרדי למטה בתיאור. Is the pressure that comes with having done well at an event before, right? Where people sort of come into this one going, hey, we expect Ketos and PHN to come in and do their Ninja Buga Bagmar, Buga Bagmar. In that sort of lower bracket, it isn't necessarily where you'd want to be and where you'd want to have to do it, but they have still showed up where necessary today, and I think that's been impressive. Some of these shots here were absolutely spectacular, and so more of that tomorrow would definitely be ideal for sure. And of course, another Brazilian team, King and Phaser, showing up so huge. See, there we go. That's right. We got to give the French community a run for their money, BR. That's what this is about. Thank you. You're trying to start rioting there, man. You got to calm down. I just want, we all are here because of our love for Fortnite. And if that means we go crazy, we chant, we cheer, we laugh, we cry, I'm about that life. But for King and for Phaser, King has surprised me. I feel like for me, King is one of those guys. It just doesn't matter what his situation is. He's like, I've got nothing, doesn't matter. All I have is אחי, זה משחק שלישי או רביעי? צ'אט, זה משחק רביעי, אחי. Like, he just is so adaptable, so quickly. I don't know משחק כל כך how חשוב, anyone אחי. can deal with that
if they were to go all the way. I mean, we saw King set himself up for success as well, and I just think that it hasn't really כן, worked the way שמעתי. that they've wanted to just yet for today. Obviously, we saw the incredible snipe headshots yesterday, and we saw him again earlier on in the day today with, I think it was 2 snipers, so he's definitely prepping himself for that moment once again, but he's just missing the mark a little bit. Yeah, it's interesting, right? Because, again, it's like the highlight plays have been there. You know, no doubt about that. We're getting them highlight plays, but we want to see more by way of the actual standings on the leaderboard, right? We want to see them a lot higher than that. We want to see them competing tomorrow, I did. For sure, for sure. Is there any duos that are standing out to you we haven't had a chance to cover yet? I mean, Batman Booga. I've already talked about them though. איזה מיקרופון יש לך? יש לי מיקרופון של מואנו. אתה רוצה ממש לדעת את סוג המיקרופון? תרשום סימן קרא מיקרופון. נו אחי, מה יש לכם? תתחילו את המשחק כבר, חופרים. אחי, רק תתחילו לי את המשחק, אני כוח לשמוע אתכם. Okay, look for search. 55 above, look hard left. Got cracked, 30 blue. אחי, אפשר lirot כבר את המשחק? These teams are getting it, they're coming, look. Spray this. Spray this. 33 white. Can you crash for us? Yeah. You ready? Yeah. I'm throwing it. It curves to the left. I'm in. אחי, תתחילו כבר את המשחק. Man, I still just cannot believe that moment from Dukes earlier. I just look at Edgy going, oh my god. פה יש כמה כסף מקבלים המנצחים? המנצחים מקבלים $1,000,000 אחי. אגב, $1,000,000 אחי. מי שעושה מקום ראשון, $1,000,000 אחי. למה? כי מישהו קיבל בן מהטורניר? מלא סיבות. עדיין לא יודעים כל כך מה הסיבה, אבל חושבים שהסיבה היא שהוא ישן בציבור ואסור לעשן שם בדנמרק, אז והוא לא ידע את זה פשוט, אז כאילו בגלל זה. זה הסיבה, כן, זה מה שהחשד כאילו. וואו חברים, אתם מטורפים צ'אט, אנחנו 717 לייקים, הגענו כבר ל-12,800 סאבים. תשמע, אם אנחנו מגיעים היום ל-13,000 סאבים זה מטורף אחי. אחי, אנחנו עוד 100, אחי, 164 סאבים אנחנו שם אחי, מה אני רואה? תשמע, אם אנחנו מגיעים היום ל-12,900 ומחר כבר ל-13,000 זה מטורף, אבל אפשר גם היום להגיע ל-13,000. קליקס עולה, קליקס כרגע עולה, כרגע, אבל רק כרגע צ'אט. יכול גם פתאום לא לעלות, אתם מבינים? אבל כרגע הוא עולה. רואה שיצא לך לראות איך מונגל נראה היום? כן, עם זקן, בומר כזה. אני מת. קליקס לא יעלה? וואלה, אני חושב שקליקס יעלה אחי. קליקס תמיד אחי, מקליצ'ים אחי, שחקנים טובים אחי. חושב על לייקים, כן. ריזון עלה, כרגע ריזון עלה, כרגע צ'אט. כרגע הוא בטופ 25, כרגע. נדר הוא חד גבה. מי חד גבה? סטנו? כן? משחק רביעי אחי? אני לא מאמין אחי. אני לא מאמין שמשחק רביעי מתחיל אחי. משחק רביעי חברים. יאללה אח שלי. מתי הגמר? מחר הגמר צ'אט, אני משדר גם מחר הגמר שתדעו. מחר הגמר. יאללה חברים. מנגל פרש אחי, כן.
big games in game 4. Outside of the bubble, teams were able to qualify. The same thing happened in game 5. יאללה חברים, חברים, משחק רביעי. זקסטרו עוד משחק? לא, זקסטרו לא משחק כבר. באיזה שעה מחר? בערך באותה שעה, בערך. סנייזי ופודוסאי נוחתים, נהנים, שים לוט. מאני מייקר אוכל קונטסט. מאני מייקר אוכל קונטסט לג'יימון. לא! לא מאמין. מאני מייקר, 2v1 סיטואשן. 2v1 סיטואשן, מאני מייקר. בוא נראה מייקר יצליח לעשות את זה. משחק רביעי שלו, זה לא טוב, אחי. They're definitely picking up the pace, especially after that loss off spawn battle in that last game. They're finally figuring out Money maker, 2v1 situation. Money maker's really just thinking outside of the box. Any nook, any cranny that he can fit in, he's going ahead and trying to hide and trying to keep them on the run, going in and outside of the same covers. But eventually he's going to have to go ahead and run into both of these players unless he can get the launch pad and get out. That's exactly what he's going to do to stay alive. Money maker ברח, אחי, זה גאונו. Yuma is going to spot him, though he puts a couple tags down. Very crucial, but not enough to finish the job. מאני מייקר ברח, אחי, אני לא מאמין. איזה שחקן הוא, מאני מייקר, מה זה? תראו איך הוא ברח להם, עשה להם בית ספר, אחי. הוא אשכרה עשה להם בית ספר, אח שלי. וואלה, איזה שחקן מאני, אחי. באמא שלי שהוא שחקן רציני, אחי. וואו. וואו, איזה שחקן הוא. טריפל FHD, מידל איסטרים. שחקני מידל איסט. יש להם כבר 2 קילים, אחי. שתי קילים כבר. ממה אני משחק? עם פאנד, לא יודע מי זה, אחי. לא זוכר איך קוראים לו. פחד, משהו כזה. רזון בדנמרק? כן, גם רזון פה, אחי. מאני מייקר מת? לא מאמין לך, לא, אל תגידו לי שהוא מת. וואי, איך בא לראות את מאני מייקר בפיינלס, אחי. בסדר, יש עוד משחק, אם הוא מת, יש לו עוד משחק. שחקן שלט? כן, מאני מייקר שחקן שלט. How well of a performance they've had, and I'm here to champion for them as I'm, of course, been rooting in the background. But Vatch and Pamstil, of course, if they make it to Sunday, they will be giving Cammy and Seti an issue there. So we'll see what happens. All these qualifications do matter. Yo, Statis Vididus. Taking a page out of Misha and Tini's playbook. Yo, something we haven't FHD, really seen anybody else do but them. Instead of hiding in a bush, though, they're ready to pounce. They realize they are separated just enough for their liking as they continuously try to creep in. Fahad's going to try to get away with the shot strike. More than half of his HP is going to be gone. And that leaves Hero to try to run, cover the distance, get there as fast as possible. And I think this is going to come out into a 2v2 situation. Why? First, מתי סאביג'? מה מתי סאביג'? מתי שהם יראו, אחי. סאביג' גם חי, אבל. סאביג' היום, צ'אט, סאביג' היום. הוא חי, הוא משחק. וואה, סיין, מפרקים אותו, אחי. כן, כן, ריזון במשחק הזה, צ'אט. היום צ'אט משחקים ריזון, מהשחקנים שאתם מכירים. ריזון, ג'אניז, מיסטר סאביג', ודיל, קליקס, קנדה, אפיק וייל, מי שמכיר, מאני מייקר, מלא שחקנים טובים, מלא שחקנים שלא שיחקו אתמול, אבל משחקים היום, ויאללה, שיתנו בראש, אחי. מרטוז משחק? לא, מרטוז לא משחק, אחי. אצ'ות סנייפ. יואו, איזה אצ'ות סנייפ, אחי. וואי, וואי, תקשיבו. הלך, אחי. הלך להם הטורניר. סתם לא, אבל יש עוד משחק, אחי. רזון הזה ישראלי? לא, רזון לא ישראלי. יואו, מה אני רואה, אחי? למה יש פה כל כך הרבה פייטים?
has to kind of about face. He can no longer go after Kidos, who has a solo, because he has to reunite with Greedy. He doesn't want to have his game end here very, very early in match 4. For a second there, it was looking like the warm-up games, like straight W. Wow, אחי. But we got a listen in with Hen, seeing how he's doing in the early portions of this game. וואלה, לא כזה אכפת לי, אומר לך את האמת, אחי. אני משחק למשחק הזה בשביל הכיף שלי, והסקינים זה לא מה שמשנה. קיורי. אחלה חן בסט, אחי, מטורף חן בסט. הנה ריזון. הנה ריזון השחקן. Let's take a look here. Zone going far north. Things mixing up here for day 2 so far. We'd like to see some variety. כמובן, רוי, כמובן, אח שלי יקר. כמובן, אחי. למה ג'ף לא משחק? כי ג'ף לא עלה, אחי. Does have a little bit of a western lean, but it could definitely center up. Figure out where it actually goes later on in the game. ג'ף פשוט לא עלה, צ'יק. Shadow changing up things just a little bit. Don't want to go against Peak and Vico far too often, but that's 7-man and Cal Gamer that they're going up against, and they're on a hot streak. They're on a hot streak for sure, climbing up that leaderboard to try to get their spot into Championship Sunday. And all Shadow wanted was a couple of tags thanks to that. בוגה משחק, בוגה עלה כבר לשלב הבא. בוגה משחק מחר, צ'יק. בוגה כבר עלה לשלב הבא שזה מחר. וסאביג' אח שלי יקר, סאביג' שחקן. And FKS now back against the wall, hurt as well. ותהיו, one of the best to ever do it. When he sees you hurt, he comes in and closes it. ותהיו וסאביג' פורצים את בראבודו. He's boxed up. It's only going to take one more shot. סאביג' FKS is fighting. פורצים לאט אבל מהר. סאביג' אוכל 70. רב דומת לתוך הזון. נייס, אח שלי יקר. סאביג' יודעים, כל הכבוד. כל הכבוד. למה מונגרל פרש? שאל את מונגרל, אחי. מה, אני יודע למה מונגרל פרש. פרש מהמשחק. לא אוהב את זה יותר. עשה לה מצלמה אל? אני מת, לא ראיתי את זה, אחי. It's nice to be in top 4 now. Should be all he needs. Take a look now. 738 לייקים, צ'אט, אתם מטורפים, אחי. איזה צופים לפעמים, מטורפים, אחי. פינקיו, נייס. בטמן בוגה, אחי. הרגו את רפיד. סולארי קלמנט גם פה מהצד. לא הבנתי את השאלה, כפרה עליך, נתן לי, תשאל עוד פעם, אחי. יש לי, שמת להם, מה? למה פורטנייט לא שמים פרפורמנס מוד? כי פורטנייט רוצים שזה יראה כמה שיותר יפה, אחי. כי הם גם ככה בספקטייט, מה, הם לא משחקים, הם צופים. אז הם רוצים שזה יראה כמה שיותר יפה. סאביג' עשה אל המצלמה, איזה כיף. באמת, אחי, בא לראות את זה, חכו רגע? סליחה שאני ככה עוצר, אבל אני מת לראות את זה, אחי. איזה גנגסטר, אם הוא עשה את זה, וואלה, הוא גנגסטר רציני, אחי. בוא נראה איך הוא עשה אל המצלמה. מה, הוא לא עשה שום אל, על מי אתם עובדים? איזה סקאמרים, אחי. טוב, יאללה, בוא נוריד רגע את הדיליי. שיהיה בלי דיליי, אחי. בזריז. הוא עשה את האוויר אחורה לפני. בסדר. יו, קייזן פורץ את בטמן בוגה. קייזן, בטמן בוגה מת. פרצו אותו, לא נורא. קלמנט וקייזן, שחקנים. פינקיו. פורץ את קייזן וסולארי קלמנט, בלי לפחד מהפחד. טורנירים זה סולו או דו, זה דו. אתה לא רואה שיש פה דוים, אחי, זה לא סולוים, יא גאון. אפשר שאתה יכול בבקשה לענות לי, אני מספים ולא בא לי ואתה לא רואה? הכל טוב, אחי, אני מנסה לענות לכולם. כפרה עליך, יש פה מלא אנשים שפשוט רושמים.
איך מאני מייקר? מאני מייקר, אם אני לא טועה, הוא מת, אחי. שמעתי שהוא מת. אפיק? מה אפיק ווייב לקליקס עושים פה? מה הם עושים פה המטורפים האלו? וואלה, לא יודע מה קליקס עושים פה, אחי, מטורפים. בבקשה תגיד לי שמאני מייקר ב-25? הוא לא נראה לי ב-25, כאילו כרגע כן, אחרי המשחק כנראה שלא, אבל יש עוד משחק, יש להם עוד משחק, מקסר, יש להם עוד משחק, אחי. זה משחק רביעי, אחי. הכל בסדר, יש להם עוד משחק למאני מייקר. עושים משחק אחד טוב וזהו, הם עלו. טייסון עלה אתמול, כן, טייסון עלה אתמול. סרטון שעשה בדיקת אינטרנט במקום. וואי, מטורף, אחי. וואלה, מטורף. 8 ג'יגה הורדה ו8 ג'יגה עלה, זה מטורף, אחי. הופה, הנה שלום, אחי. הנה שלום, צ'אט, הנה שלום. שלום הישראלי, סתם. פרש, יש לי יומולדת 18, היום אתה יכול... אולי... לא, דרדס, למה אתה מדבר ככה, אחי? ואני בחיים לא מקלל אנשים. לקלל זה הדבר האחרון שאתה צריך לעשות. אח שלי יקר. בכלל לא לקלל, אפילו לא לקלל בכלל, כאילו, אתה מבין? בחיים אל תקלל, זה לא... מה לקלל, אחי, באמת, זה סתם. ואני זוכר שאמרת שתחשוב לתת לי, אח שלי, אליו אל תדאג. מי שיקבל מוד יקבל, הגבר. אבל לא לבקש מוד, כפרה עליך. פשוט תקבל טיימאוט וחבל, אחי. בדיל משחק עם סאביג', מה יש לך, אחי? אתה בסדר, נאוראי. מה איתך יונתן, אח שלי יקר? וואלה, אלוף, דרדס, אח שלי יקר. יש יהודים? לא, אין יהודים, הם מטורפים. שמע, כל הסטרימרים בארץ יכולים לעשות לייב על 2K ולשחק. וואלה כן, אחי, וואלה כן, אתה צודק. כל מי שמשחק שם, אחי, ויכול לעלות ללייב, אחי, יכול לעשות 2K בקלות, אחי. מה עם קנדה? וואלה, קנדה נראה לי כבר עלה. הוא כרגע באיזה טופ 3 או 4, אבל אם תסתכלו למעלה ימינה, יש לכם את הטבלה של טופ 14, 15, 16 ו-17 ו-18. אנחנו רואים שם את ריזון, אנחנו רואים שם את דוק, אנחנו רואים שם את קלמנט וקייזן, ויאללה, בוא נראה מי ילך לריף טיילנד, צ'אט. בוא נראה מי ילך לריף טיילנד, צ'אט, בוא נראה. And the time is definitely ticking for a lot of these teams to claim their spot on that battle bus for the grand finals. Well, Jacob, let me tell you, the 3 or 4 duos I see nearby all absolutely need this Rift Island. And if you think back to that content piece, this is when it is the most dangerous. You have to be the most cautious going for the Rift Island right here, right now, because you know those 15 points are going to be worth fighting for right now. Datus and Stain recognize that Chubbs is hurt here. They try to go in, but Gab Zero's not missing a shot. בוא נראה מי יעלה לדגל, צ'אט, בוא נראה. תכף הריפטים משתגרים, ובוא נראה מה הולך לקרות. וזה נכון שסיזון 1 חוזרת לפורטנייט. יכול להיות, צ'אט, אני לא יודע. אני לא יודע. באיזה שעה מחר הגמר? מחר הגמר אני חושב שבאותה שעה 5, משהו כזה, 5:30, 6, 4, אני לא יודע, משהו כזה גם בצהריים עד הערב, וכן. פרשי, מה היית שם? מה היית עושה בשביל לנצח? תשמע, הייתי עושה הכל בשביל לנצח, אחי. חוץ מלרמות, כמובן, בלי לרמות, בלי זה. קליקס ואפיק ווייל עולים לאיילנד. מה אני רואה, אחי? כל כך הרבה דויים באיילנד, אחי, זה מטורף. וואי, כמה אנשים יש פה, אחי. Even Chubbs and Bryce, they say, I want a piece of this pie. We may have won a game, but we haven't captured Rift Island yet. This could be our chance to continue to add to our lead. מה אני רואה, צ'אט? למה יש פה כזה הרבה אנשים, אחי? מה הולך פה, אחי? אחי, זה פיינלס של FNCS, אתם מבינים את זה, צ'אט? זה כאילו חצי גמר, כן? אבל עדיין, חצי גמר של FNCS זה מה שאתם עושים, הם מטורפים, אחי.
And it looks like they're going to try to fight for some piece control, some real estate, anything that they can get their hands on before they look at the edge of the island for more storm surge. A little too passive though. They're playing the launch pad and not the actual objective. They do have to be careful. You have FHD and Hero looking right on down, slowly maneuvering their way inside. Clicks and Epic now second guessing the decision to be here. Eliminations could be very well worth it, but securing a point seems unlikely at this point. As Chubbs and Bryce are like, hey, we would love to be number one for the day. Why not put the risk on the line here? Why not risk it all? כי הם שחקנים, אין, שחקנים, וואלה הם משוגעים אחי. תשמע, הם איזה 5 דויים על האיילנד אחי, 5 דויים צ'אט. מה אשכרה טריפל FHD אחי, המידל איסטר אחי לוקח את האיילנד, תשמע זה מטורף. שחקן מידל איסט לוקח את האיילנד. מה חן מת? חן בסט מת? לא מאמין, חן בסט מת אחי. נלקי לחן בסט. אחי מה זה בוקס פייט? וואלה בוקס פייט אחי. איפה יש אתה מחפש חברה? וואלה יש לי חברה אח שלי יקר. יש לי חברה. חן בסט, אח שלי יקר. אני חברה שלו. מה, מי החברה? מה זאת אומרת מי החברה? לא הבנתי. יום מכוער? מה אתה מדבר ככה? דונלד דאק, אחי, לא הבנתי. הופה. מה זאת אומרת? מה, שאתם לא יודעים שיש לי חברה? מה? לא הבנתי. יש אחד מתגעגע לתקופה של מונגרל ובנג'י, איזו תקופה יפה, וואלה מטורפת. חבל כי אני פנוי. מה השם שלה? מה הצ'אט, אתם לא זוכרים את אופרי שבא ללייבים אחי? חברה? מה זאת אומרת אח שלי יקר? חברתי? חם לי פתאום, חם לך? יוהי, לא מאמין. בואו נראה לי מדמיין אותה, לא, איזה גנקי מטורף, נראה לך. אני החברה, וואי, מה זה? יש לי הרבה חברות עכשיו, מה זה? מה זה? פתאום נהיה לי 20 חברות, אחי. למה אתה מדבר ככה? קטן? הלו, דבר יפה, ללמוד עם טיימאוט, אחי. לא לקלל אצלי בצ'אט. שמקלל בצ'אט, אחי, בבעיה רצינית. סליחה, אין סליחה, אחי. לא לקלל, אחי, כפר עליך. אסור, לא מסכים. איפה המודים שלי? יש שאני מוריד מודים, אחי, טיימאוט, אחי, טיימאוט, אחי. תלמד לפעם הבאה, כפרה עליך. יש מאמיס. סאביג' פה פורץ, אחי. יואו, לא שמתי לב בסאביג', אחי. הוא מרים את סאביג' על המסך. סאביג' נגד צ'אבס. הם על האיילנד גם, אחי, אני בהלם. תקשיבו טוב כמה אנשים על האיילנד. יש חבל, זה היה הדדי בינינו, אני מת. אח שלי יקר, תודה רבה. צריך עוד מודים, אל תדאג, חברים, צ'אט, אנחנו גדלים לאט לאט, תהיה גם יותר מודים, אל תדאגו, יא אחים. פייסווי משחק? ברור שפייסווי משחק. סתם, לא, איזה פייסווי? מה הקשר פייסווי, אחי, לקומפטיטיב? פייסווי כבר מזמן, הוא משחק, אחי, הוא משחק קריאיטיב, אחי, וזהו. פורש, מי אתה חושב שינצח ומי יקבל את הכסף? תשמע, עדיין אני לא יודע מי עלה, אז מחר אנחנו כבר נדע ואני אתן את הניחוש שלי. Nice opportunity here to pick up more points. He's going to slip on through. That's Chris on the other side. Suns not only needs the points, but he needs the refresh. He needs that loot that he has in his hands. And Anon, him can't stay too much longer in this zone before they go down. Also recognizing the additional damage turning on here. Look at how quickly they're falling underneath the storm surge. Storm surge will of course turn on just about 10 seconds. Start dealing tons of damage to the lobby. Huge tag right there though. That might be a game changer. No, it's only worth 100. Into the zone they go. Here it is. Let's see what they can do. Heroes right next to him. At least Suns made it in, giving him a shot. The storm surge taking him down. One more tick before he goes back to the lobby. Wow. He's doing what he can. 40 below and he barely goes above by 81. וואי, איזה קלאץ', אחי. הוא 4 נקודות? לא, הוא 4 נקודות לא את המשחק, אחי. זה 4 נקודות למשחק הרביעי. מה אני רואה? סאנס שורד את זה, אחי. תשמע, הוא מטורף. הוא מטורף, הוא פשוט הימר, צ'אט, הוא הימר. הוא לא שם את המיניז, הוא פשוט קפץ לבוקס, אחי, ועשה את זה. קלאונסקי וגרולס מתים, אחי. כמה אנשים עלאים, מה זה אחר הזה? מה אני אעשה, אחי?
takes down the two from the side. He gets both elimination credit there, and look at that. Feeling very good about it. וואי, וואי, וואי. איזה צעקה. ודיל מת, לא מאמין, אחי. מה, ודיל מת, אחי? לא יודע, אבל ודיל כבר בטופ 4-5, זה לא כזה משנה, אבל... מה, באמת מת, אחי? בסדר, לא נורא, הכל טוב. יש מי לדעתך השחקן הכי טוב בעולם כרגע. וואלה, לא יודע, אחי. יש כל כך הרבה שחקנים טובים, אני לא יודע, אחי. אבל זה הטורניר שהולך לקבוע 100 שחקנים הכי טובים בעולם. זה טורניר מכל הריג'נים, מכל... הכל, NA סנטרל, EU, אושיאניה, אסיה, כל העולם, צ'אט. זה הטורניר שהולך לקבוע. ואז אנחנו נדע מי השחקנים הכי טובים בדו בעולם. יאללה חברים, אנחנו עוד שנכנסים לאנד גיים. בינתיים אנחנו 457 צופים, זה לא מובן מאליו. אני אומר ככה, בוא נגיע ל-800 סאבים, 800 לייקים. אנחנו ממש עוד שנייה אנחנו שם. אנחנו ממש עוד שנייה שם, אנחנו עוד 35 לייקים שם, משהו כזה בקטנה. ואנחנו עוד שנייה 12,900 סאבים, שזה... אחי, אנחנו עולים, אנחנו כמו מטוס, אנחנו מטוס, צ'אט. עוד 37 סאבים, אנחנו עולים ל-12,900, צ'אט, זה מטורף, אחי. באמת שאנחנו... וואו, אחי, אני לא מאמין, אחי. 800 סאבים, 800 סאבים, אחי. קליקס, אחי, קליקס? איפה קליקס? לא ראיתי. קליקס חי? יופי, אם קליקס חי, אז יפה, אחי. אבל ודיל מת נראה לי, אחי, איפה ודיל? למה לא רואה את ודיל? טוב, לא נורא. אם ודיל מת לא נורא, אבל הוא בטופ טוב, זה הכל בסדר. ויאללה, בוא נלך לראות מה הולך לקרות פה. If he can take off here, if he can make a big end game, a top 10 potentially, it might just be all he needs. But first though, he's got to survive here. He's barely up. He might just be able to find Degüera here. Great tag there, and he does take him down, and now Rocket rams his way on, up and out. Can he get all the way to the top? Close enough. Perfectly there. וואו, איזה מזל, אחי. יואו, לקח את הזיפליין. וואו, איזה רוטט מטורף של קייזן, אחי. הוא בתוך הזון. ורק ככה הוא בתוך הזון, מה אני רואה? וואו, איזה פליי מטורף של קייזן, אחי. פליי מטורף של קייזן, אחי. היום אתה מגיע... אם אני מגיע היום ל-13,000 סאבים צ'אט, אני לא יודע מה אני עושה, אחי. וואו, אחי, אם אני מגיע היום ל-13,000 סאבים, אחי, זה הכי מטורף שהיה לי, אחי. אני מלא. על מי אתה מהמר פרש? טוב, על מי אני אומר במשחק הזה? דקה, אני אגיד לכם, שנייה. דקה, אני אגיד לכם. פולורייז מת? אני לא יודע. יכול להיות. He's just waiting for the last possible moment to try to go ahead and rotate. He does have the front side of the zone, so there's going to be a lot of players passing by. He could try to get the elimination on, because with 7 builds, he might need one. This one, he's going to have to pick his poison, go for אני רוצה את ודיל איך סוויזי, אחי? ודיל משחק עם זה, עם מיסטר סאביג'. אני חושב שקליקס לוקח את זה. לא יודע למה. אני חושב שקליקס לוקח. קייזן, וואי, חושב הוא איזה סופרמן, אחי, ראיתם את זה? חושב הוא איזה סופרמן. קייזן, סולו. עושה כמה שיותר קלאצ'ים, ממשיך לתת פה בזונים, אחי. כל הכבוד, יופי, מעולה. יאללה. 30 אנשים אליי. קינג ופייז. איזה הייגראונד מוגזם. נראה לי שהם מנצחים, אחי. תשמעו צ'אט, אני מאמר על קליקס פה, אבל פייז וקינג נראים כל כך טוב בהייגראונד, אחי, זה לא יאומן אפילו. שלום מת, לא. שלום, אח שלי יקר, איך אתה מת? שלום, איך אתה מת? שלום. קליקס, לא. אפיק וויל, נשאר סולו בלי מאץ. מת לטיקינג, לא נורא, אחי. אין, קליקס ואפיק וויל, פשוט נובים, אחי. צריך ללמד אותם לשחק.
I know everybody at home can hear the crowd through our mics cheering loud and proud. We already seen Podesai get a massive amount of points as a solo. לא, זה גלובלי, דגן. כל העולם, אחי. Trying to go ahead and lead the charge into the qualification spot. ויקו ופינקיו, אני לא מאמין. They've been doing so much damage all around the lobby all game long and they don't intend to stop here. קינג וויקו, אחי. They already got themselves into the top 10. Now they're trying to grab their פודסאי וסנייזי בלוגראונד, הצרפתים, הצרפתים! צרפתי, פיס דה פוט! צרפתים בלוגראונד. ויקו חי, שאוהב ובולי, בולי מת. ויקו, לא כשאמורים את ויקו. שאוהב, 1 HP. שאוהב בייגראונד. ויקו לא ידע שהוא בייגראונד. ויקו, לוקחים את ההייגראונד, פודסאי בלוגראונד. אני לא מאמין, ויקו לוקחים את זה, אני לא מאמין. ויקו לוקחים את זה, צ'אט, אני לא מאמין. פודסאי, סנייזי, פה בלוגראונד, מנסים לעלות. פודסאי עשה קו, לא. אנלאקי. ויקו ופינגיו בהייגראונד. מוריד לו ווייט. קרק ופינג וויקו מנצחים את המשחק הזה והם מבטיחים את המקום שלהם. מבטיחים את המקום שלהם בשלב הבא, שזה מחר. אני לא מאמין, זה הולך להיות מחר, אשכרה הם עולים, פינקיו וויקו, אני לא מאמין, וואו אחי. זה המשחק כל כך חשוב אחי. How on earth did you manage to get so many eliminations? It's because Pink's just the go to tarping and everything else. He fully clutched mid-game, I'm not gonna lie. You did clutch. Talk me through what happened. I had 7 kills, Vico had 4. Oh, this is what I've just been told by the producer in my ear. I am sorry. Justice for Pink, everybody. I apologize. I mean, 4 is pretty impressive. All right then. הם עשו 11 קילים והיא אומרת שהוא עשה את ה... אחי, איך אתה ככה עושה לו קרי? והוא אומר לו, ואז הוא אומר לו, אחי, אבל אני עשיתי יותר קילים ממנו, איך זה ידענו? How did you manage to get yourself together to get those 2 eliminations though? Because you were on the back foot. איזה NPCית, אחי. אין, הם שחקנים, אחי, פשוט שחקנים, אח שלי יקר. וואו, אחי. ויקו ופינקיו, אחי. יאללה, צ'אט, טבלה? יאללה, כל הכבוד להם. ואנחנו עוברים לטבלה, צ'אט. אנחנו עוברים לטבלה. אחלה דבאז, אחלה בחור אתה. כמובן, מפה שלי, צ'אט, מי שרוצה, אחי, תבואו, שימו לייק, אחי, זה עניינים, לב, אותך אוהב. יאללה. הגמר יהיה סולואים, לא, זה דויים, אחי. אין, אחי, הטורניר דויים, אז הוא יישאר דויים. הוא לא עובר פתאום לסולואים. חברים, אתם מוכנים? אתם מוכנים לראות? אתם מוכנים, צ'אט? פה שתגיד שחקן, שחקן! אח שלי היקר. חברים, משחק רביעי. מקום ראשון, קנדה ואייג'רס. FNCS צ'מפיונים של עונה קודמת. קנדה ואנג'ר ב-NA סנטרל, מקום ראשון. צ'אבס מת על האי, לא נורא, פעם הבאה. בעצם, אבל הם ניצחו, אז הם גם ככה עלו, אז זה לא כזה משנה. קנדה, אחי, נותן פה משחקים מטורפים. פיזיאן וקיטוז, אחי, מקום השלישי, אין לי מושג מי זה. טיקי וקוונטי, קוונטי אחלה בחור. סאביץ' ובדיל, אח שלי היקר, טופ 5, מה תגידו? פינקיו וויקו, שעכשיו נתנו ווין בטופ 7. מונקו בזרה ונוטי, אין לי מושג מי זה אחי, במקום השישי ברזילאים. בטמן בוגה אחי, בטופ 8, ותקשיבו, זה נראה כל כך צמוד. זה נראה כל כך צמוד, הטבלה הזאת, תסתכלו, כולם כאילו אחד אחרי השני. קופר מרו, 134 פוינטס, צ'יטין ופיקסי, מקום 9, 139 פוינטס, דוק ואג'י, 129 פוינטס. סנייזי ופודוסאי, טופ 12, טופ 13, שלום אחי, שלום בטופ 13, כל הכבוד לשלום. ליאוישי וסטנו, זה ה-NPC זה אלו כן, לא ראיתי, זה עם אחת גבה, מי שזוכר. קלמנט, הצרפתי הכי צרפתי, וחן בסט אחי, טופ 16, אני לא מאמין. טוב, יומי, אני לא יודע, פולרייזד אחי, פולרייזד, אח שלי היקר. פולרייזד עם 114 נקודות, טופ 18, אח שלי היקר.
חכה שאכן המאמן יתחיל את המשחק. איפה מאני מייקר? אין לי מושג איפה מאני מייקר, אבל קליקס במקום ה-24, הוא בפער של 12 נקודות מטופ 1 מתחתיו, וזה לא טוב. אבל איפה מאני מייקר? מאני מייקר בטופ 30, זה המשחק האחרון שלו, והוא חייב לתת פה משחק טוב. אנחנו רואים שהוא עשה רק אנד-גיים אחד טוב, וכל השאר זה רק 2 קילים. יש לו 7 קילים ואנד-גיים כאילו טופ 10, שזה לא הכי טוב שיש. אבל קליקס במקום ה-24, ויכול להיות שהוא לא יעלה, אני לא יודע. פיטר בוט וביילה גם הם על סף הלעלות, אבל כרגע מי שעלה צ'אט בטוח זה ככה. טוב, מי שכרגע עלה בטוח זה ויקו זה גבולי, מונאקו גבזרה, ויקו גבולי, ודיל עלה בטוח, טיקי קוונטי עלו בטוח, אירו וקיטוז עלו בטוח, צ'אבס וטוטקט עלו בטוח, ואייג'רס וקנדה עלו בטוח. אוקיי? אלו אני עדיין לא יודע אם הם עולים, פיקסי גם נראה לי עולה, אני לא יודע, זה על סף הגבול, למרות שאתמול זה היה מקום 25, זה היה 91, אבל כמו שאנחנו רואים זה כבר 84 פוינטס לפני המשחק האחרון, ככה שאתם מבינים, 84 פוינטס כרגע זה הטופ שעולה, שזה 25, אוקיי? ואיזה מקום בוגה? בוגה עלה כבר אתמול, נראה לכם את הטבלה של אתמול ככה בזריז, אייקון שניצחו אתמול ועלו לגמר, עשו טופ 1, קוויזי ונו טופ 2, רייז טופ 4 וימזו, ריט, מי שמכיר את ריט השלט, השחקן המטורף הזה, טופ 3, קאמי וסטי טופ 5, כמובן לא מאכזבים, וורפי ואלקס של לוקי, מי שמכיר את לקי מאושיאניה, זה הקלן שלו, טרולקס וצ'יקו טופ 7, צ'ארי וגירס טופ 8, אני לא כל כך מכיר אותם, אבל הם פולנים, אייג'נט ובאקה פארס טופ 10, פסטרוקי, מי שמכיר פסטרופי, גרייפי ופליקזי, שחקן מטורף, מז ופייפר, שחקנים מטורפים, מליבוקה, תומאס אייג'די גם עלו, איקס פורס ועוד איזה מישהו, אני לא יודע מי זה, בוגה וטרץ והטימייט שלו במקום ה-16, מרסטאץ' וטייסון במקום ה-18 שגם עלו אתמול, כל זה עלו אתמול, צ'אט מה שאני מראה לכם, בלקה ומיקסון גם עלו אתמול, מה עוד יש לנו פה? פויו וספינקס גם עלו אתמול, סטרייקר עלה אתמול, ויז'ן עלה אתמול, איידרופ ומאפי עלו אתמול. ויאללה צ'אט, בוא נראה מה הולך לקרות, בוא נראה כמה זמן אנחנו מתחילים, חכו, מי זה אחי, למה אתה רושם לי בצ'אט? קיצור, יאללה, בוא נראה מתי זה מתחיל, המאץ' הבא, בוא נראה, המאץ' הבא מתחיל, עדיין לא רשמו, בוא נראה מתי המאץ' הבא מתחיל, בוא נעביר קצת במהירות, מראים פה את הטבלה גם, כשאני הראיתי לכם עכשיו. אז מי זה בטמן בוגה? בטמן בוגה זה יאני פאנבוי שלו בקטנה כזה, אתה מבין? קרא לעצמו גם בוגה, ויאני מעריץ שלו כזה, מעריץ, אתה מבין? דיס, תכף, עזרם, תכף. לא יודע, נראה עזרם, לא יודע, אחי. איפה קינג? לא יודע איפה קינג, לא יודע, אחי. מה, המשחק האחרון נראה לי מתחיל כבר, צ'אט. המשחק האחרון כבר מתחיל, חברים. אני לא מאמין. המשחק האחרון מתחיל, צ'אט. המשחק האחרון מתחיל, אני לא מאמין. המשחק האחרון מתחיל, צ'אט. בוגה עדיין ברמה שלהם, בוגה שחקן, אח שלי, בוגה שחקן, יישאר שחקן, אח שלי יקר. חברים, המשחק האחרון, אני לא מאמין. And keep their dreams alive. They got the axe of champions up for grabs. The lion's share of $4 million. המשחק האחרון. מי שעולה עכשיו לטופ 25, מבטיח לעצמו $10,000. מי שלא עולה, הולך הביתה עם $4,000, אבל זה לא נורא. 25, טופ 25. יאללה.
if you compare the top points from yesterday to today, it is so much more closer. That threshold is much tighter. This is by far מאני מייקר, עוד פעם, נוחת עם ג'יימן ויומה. יש להם דרופ יותר טוב. בבקשה, מאני מייקר, תפרק אותם, מאני מייקר! Moneymaker comes in. Looking sharp as ever here. Gets the first tag. מאני מייקר נלחץ קצת. מאני מייקר קצת נלחץ. הבחור שם בורח באוויר. Go ahead and put it all together here. This is a big battle for both of these teams because this decides if they have even a chance to keep themselves alive and immediately get disengaged from Jema and Yuma. Moneymaker's just hot. Moneymaker פורץ אותו, לא אכפת לו. Exactly where he's at by going this route. He knows now he has to be in that direction. He spots him out at the tail end on top of the roof. טוב, Moneymaker, טוב! Taking a lot of that damage. כן, הביתה, אח שלי, Moneymaker, כן, אח שלי, הביתה, תשלח אותם הביתה, אח שלי היקר. Moneymaker, יא שחקן, Moneymaker, שחקן. איזה חמוד, כן, חמוד, בן 14, Moneymaker. כל הכבוד ל-Moneymaker, אח שלי יקר. ניצח את הארלי, פירק אותם, אחי. כל הכבוד. יאללה, אני רוצה לראות את Moneymaker בגמר, אחי, זה יהיה מטורף, אחי. We've seen some reckless play to Yo. try to defend their drop spot, but a nice shot from Anon and Sons to deal a load of damage on their opponents. All about how you capitalize on this opportunity now. מטורף, מטורף, דניאל, מה שהולך פה מטורף. באמת מטורף. בוא נראה, הגענו ל-800 לייקים? אני לא מאמין, הגענו ל-800 לייקים. מה אני רואה? הגענו ל-800 לייקים, צ'אט, אתם מטורפים. באמת, תודה רבה לכם על כל הלייקים, על כל הסאבים, על כל התמיכה הזאת, באמת, זה לא מובן מאליו. עם ישראל חי, חברים. וואו, ואנחנו עוד, צ'אט, 26 סאבים, 12,900, אחי. וואלה, לפחות עד סוף הלייב, 12,900 סאבים, מטורף, אחי. באמת מטורף. זה באמת צופים או שזה חנבס? מה אני שומע? ברור צופים, אח שלי יקר. טוב, סאנס, טוב. סאנס פורס פה את הדאפטר. מרסס פה את הדאפטר. זה משחק אחרון, אני מזכיר, הם ממש בלחץ. מי שמפסיד, הלך לו המשחקים, צ'אט. זהו, זה משחק אחרון. אם אתה מת, זהו, זה הלך עליך. בראבדו מת. הדאפטר 1 HP. הדאפטר מנסה לשרוד. והלך על הדאפטר ובראבדו. Most important battle of their day so far. What an incredible win right there, and all of a sudden now, that could be the run. לייב הכי טוב שהיה. וואלה, היה לייבים יותר טובים, אח שלי יקר. אבל זה לייב מטורף, אחי, מטריף חושים, אח שלי יקר. לייב מטורף, אין לי מה להגיד. אחרי שאתה ויפת הייתם דו. כן, היינו דו, אחי, בעברנו הטוב. אין, מי זוכר את יפת? איזה מטורף אתה, אדם. יפת ישן, אחי. כמה זמן עוד דיברתי איתו, אחי. הוא בצבא עם הנוכחים. אחלה יפת. ממקום ראשון עכשיו בטבלה. כרגע קנדה ואייג'רס, והם עלו בוודאות, הם ב-191 פוינטס, אין סיכוי ש-25 אנשים יעקפו אותם ב-100 פוינטס, אז הם עלו בוודאות. While Phaser, he found something. Tries to go for a quick couple of early shots. Snazy immediately builds up, takes that elevation away from Phaser. King is a little bit too far away. כולם מעסקים ג'ינג'י מכוער? מה ככה? That'll be two separate 2v1s. יש להם, אתמול שיחקו ככה, כן, אתמול שיחקו קצת חר. כי הם לא משחקים לאנים, אחי. קנדה כמעט ולא משחק לאנים, הוא תמיד משחק טורנירים אונליין, בגלל זה. אבל הכל טוב. מה שנקרא למדו מהטעות מאתמול. איפה קנדה נוחת? נכון, גם לקנדה אתמול היה לו קונטסט. בגלל שהיה לו קונטסט אתמול, הוא גם שיחק לא טוב. ועכשיו הוא ברייסטאק, הוא נוחת ברייסטאק, אין לו קונטסט, ויותר קל לו, אתה מבין? ברגע שאין לך קונטסט זה ממש קל, אחי. אבל כשיש לך קונטסט אתה קצת אחרת, אתה מבין? אתה נלחם ואתה מת ואתה לא תמיד חי, אתה מבין? אז זה קצת באסה. אבל לא נורא, הכל טוב. היום הוא עלה וזה מה שחשוב. מנימייקר עולה, כרגע מנימייקר בטופ 30, עשה 2 קילים, יכול להיות שהוא עלה לטופ די גבוה, אבל עדיין מנימייקר לא עלה, עדיין לא. מנימייקר צריך לתת פה משחק שהוא בחיים לא עשה. More than likely punch their ticket to the finals, playing a little bit more loose, a little bit more reckless, trying to repeat
the fragging ability that they had in that last game, going a different direction. שלום, אחי, פורצים את שלום, אחי. מסכן שלום, אחי. NK Papa's that job that much harder as Vico continues to go ahead and push them in, take away a lot of their territory. Pink is on the other side, but he needs to be careful because he's running out of resources to work with. But it does look like it is going their way continuously. וואו, איך הם פורצים אותם, תשמע. וואו, איזה אדיט מטורף של ויקו, אחי. אדיט מטורף של ויקו, אחי. והם קופצים לו לתוך הבוקס. ויקו הורג אחד. ויקו הורג אחד, פורץ את השני. השני שם קרק. ויקו שמע את זה. שם רגע שילדפיש, הולך ללוט. טיפה להירגע. But at the cost, Shalom. the cost of Shalom's game potentially here now. The minimap is showing that the third party is getting fourth party. שלום, רוצים את שלום. ויקו מחזיק. ויקו נכנס לחקיר. האם ויקו יהרוג אותו? צ'אט. וויקו הרג אותו. וזהו, נראה לי שוויקו מבטיח את המקום שלו עכשיו עם שתי הקילים האלו ומעיפים את שלום. ויכול להיות שלום לא יצליח אחי לעלות, אני לא יודע. מה עם בוגה? בוגה כבר עלה אתמול. בוגה עלה אתמול חברים. בוגה אתמול הקליץ', עשה טופ 10 משהו כזה, או טופ 15 אני לא זוכר, משהו כזה. אתמול בוגה עלה כבר. וואו, איזה... וואלה, מחר הולך להיות לייב מטורף, צ'אט. אחי, זה לייבים יותר טובים נראה לי. וואלה, כן, צ'אט. וואלה, תקשיבו, זה רשם לי 8,000 צפיות, 831 לייקים, ובערך עלינו עכשיו 200 סאבים. 200 סאבים, צ'אט, אני לא צוחק. באמת שאתם מטורפים, אין לי מה להגיד, אחי. אז צ'אט, תמשיכו לפרגן, תשימו סאב. המטרה ללייב היום הוא היה 13,000, אבל אני חושב שאנחנו לא נגיע ל-13,000, אבל אנחנו לפחות נגיע ל-12,900. באמת שזה מטורף אם אנחנו מגיעים ל-12,900. Got to ask if he has the reboot card because there's a chance to get edgy back into the game as it does look like he's going towards the edge of the zone where you'd think some, or at least the least amount of players are at. טוב, נראה שדוק אחי מת, כאילו אג'י מת, דוק נשאר לבד. אבל דוק מבין שהוא כבר עלה, אז זה גם לא משנה כל כך. הנה, הוא טופ 11, לא יודע אם זה עלה. אפיקוול וקליקס! אפיקוול וקליקס, כרגע בטופ 25 או 24. נכון, טופ 24. צריכים לתת בראש פה, כי אם לא נותנים בראש, הלך עליהם. יאללה. קליקס במצב טוב? לא. קליקס כרגע במצב טוב, הוא במצב טוב אפשר להגיד, אבל אם הוא מפסיד עכשיו את המשחק הזה ולא עושה נקודה אחת, הוא בטוח לא עלה. הוא כרגע טופ 24, טופ 24. יואו. Getting that refresh on the maps as well. You can see he's max. QNDX ready to continue putting down the pressure, advancing forward every chance that he gets. ראית את כמה מנימקר גרוע? לא, איזה גרוע מנימקר, שחקן מנימקר, אחי. פשוט פעם ראשונה נכנס ללן טורנמנט, אחי. פעם ראשונה הוא עולה ללן טורנמנט, שזה מטורף, אחי. אבל כל הכבוד, $4,000 כבר יש לו, אחי, תכלס. כמה סאבים יש עכשיו בדיוק? דקה, אני אגיד לך. טוב, אחי. טוב של QNDX, אחי. QNDX. שחקן. בוא נראה צ'אט, בוא נראה כמה סאבים אנחנו בזריז. 12,884, מה אני רואה? אחי, עוד 16 סאבים, מה אנחנו יכולים כזה מהר? 16 סאבים, חזרת הייתה הזקה, תשמור על עצמך, אח שלי יקר, עמית. מנימקר מת? אני לא יודע, אחי. יואו, אם מנימקר, איך מנימקר מת? אין סיכוי, אחי. למה שהוא ימות, אחי? מבדיל הרג את הנון. לא, אל תגיד לי שמנימקר מת, אחי, לא. אחי, הוא ניצח חרלי, אין סיכוי שהוא ימות, אחי. סאבג' עולה, כן, סאבג' עולה ובדיל עולה. הם ממש טופ 6, טופ 5, טופ 4, משהו כזה. אז כן. לא אמרתי שהוא מת.
אוקיס. אוקיס לבד כרגיל. אוקיס לבד כרגיל חברים. He had a bit more on the standings, but now pressured in by Kitos and PH. They're working. אוקיס לבד, מסכן אחי, אחלה אוקיס שבעולם, אבל 2v1 סיטואשנים, בסה לא. שאלתי, לא נראה לי שהוא מת, כי הוא גם עשה 2 קילים ארלי, אז לא יודע, לא נראה לי שהוא מת. אוקיס מנסה לברוח. אוקיס מנסה לברוח, אחי. The best of the best globally here gathered for the weekend's tournament. There is no easy set of eliminations, but Okis is going to fall here now. למה הוא לבד? הטימית שלו אכל בן, אחי. אח שלי, שמתי לך 15 סאבים? וואו, אתה מטורף, אחי. גזל עלי סאבים, אחי, כמו איזה פסיכי, אחי. אתה מטורף, אחי. 844 לייקים, אחי. יואו, מה הולך לי בלייב היום? אימאלה. 12,900, מה אני רואה, אחי? אימאלה, 12,900, אחי. מה אני רואה צ'אט? לבבות בצ'אט. כולם עכשיו לבבות בצ'אט. אימאלה, אתם מטורפים, צ'אט. אימאלה, אחי, אנחנו 100 סאבים ל-13,000, אני לא מאמין. אחי, אני לא מאמין מה הולך פה, אחי. הופה, הנה חברתי נכנסה ללייב. מה קורה, אופרי, העציצה? כולנו להורות בצ'אט, יא אחים יקרים. למה הוא קיבל בן? קיבל בן, אחי, פרופנס, מה אני אעשה? קורה, אחי, למי לא קורה? מתה? אחלה אופרי. הנה צ'אט, מי ששאל איפה חברה שלי, הנה חברתי, חברים. This is his last chances, his last efforts at play here in game number 5 where they have to. איזה נוב, They אחי. absolutely have to come inside the top 10 if they want a shot. So does Click. איך לאנשים יש את הפיקקס הישן של ה-FNCS? אמרתי, היה 3 שונות של עליות. הפיקקסים, יש 36 אנשים עם פיקקסים של FNCS. 36 בטורניר הזה. בסדר? קליקס חייב לפחות לעשות, כן, קליקס חייב לתת פה בראש, אחי. קליקס חייב לתת בראש, אחי. Go ahead and play yet another day of Fortnite tomorrow. And a chance. יש לי דידקשן אותו? איזה דידקשן? איזה? חלק דידקשן, אחי, מטורף. שבוע טוב, גנקין, אח שלי יקר. וזה לא אפליים ב-FNCS שאחרי? וואי. זה לא, וורטקס. ספציפית לצ'פטר הזה, זה לא אף. כי זה אנשים שעלו למייג'ור הזה, אתה מבין? נייס, פודסאי וסנייזי, חיים. ספציפית לצ'פטר הזה לא אף להם. אז 36 אנשים עכשיו עם פיקקס FNCS. איזה גרוע ווארמן, איקס, אנחנו עושים. למה ככה, אחי? תגיד את השם שלי, נועם אלימלך, אח שלי יקר. גבר מלך. קליקס מת? לא. על מי אתה עובד, אליה? אין סיכוי שהוא מת, אני לא מאמין לך בחיים. מה אני מכיר באי? איפה מה אני מכיר? הנה מה אני מכיר, אחי, הוא חי. יש, אחי. קליקס לא מת? יופי, טוב שהוא לא עולה. מי הכי טוב בעולם כרגע? לא יודע, ארז, לא יודע. מחר אנחנו נדע, צ'אט, מחר יהיה לייב בשעה בערך 5:30, 6, משהו כזה. אל תתפסו אותי על המילה, אפילו יכול להיות לפני, ב-5 אפילו. ונפתח לייב מחר על הגמר, על $4 מיליון. כרגע, מי שלא עולה מחר לגמר, כבר זוכה $4,000. מי שעולה מחר לגמר זה $10,000 מובטחים. מי שעושה מקום ראשון, $1 מיליון, חברים. $1 מיליון לדו, אחי. זה מטורף. אופי, תודה על הסאב. מעיין, תודה רבה על הסאב. כולם תודה רבה לכם על הסאב היום. באמת, אתם מטורפים. עלינו יותר מ-200 סאבים היום, אני לא צוחק. עלינו יותר מ-200 סאבים היום, אחי, אתם מטורפים, צ'אט. אפילו 300 סאבים, אני לא צוחק, אחי. באמת שאתם מטורפים. תעשו סאב מהר סאב ולייק, אח שלי, ו-FHF בחנות, FHF, אח שלי יקר.
and the grand finals. למה חבר של אוקיס קיבל בן? אין לי מושג, אחי. אני הבנתי שזה משהו שקשור לעישון שם באותה מדינה, באותה מדינה אסור לעשן בציבור או משהו, לא יודע. לא יודע, חברים. אין לקי אבל לאוקיס, אין מה לעשות, אחי. מסכן אוקיס. טוב, אבל לאוקיס לפחות לוקח $4,000 הביתה, אם הוא לא... תשמעו, אם אוקיס מקליץ' פה, וואו, זה מטרף, אחי. פתאום אוקיס מנצח. איזה פסיכי. תראו, אם אני מגיע היום ל1,000 לייקים ו13,000 סאבים, תקשיבו, צ'אט, תכלס, עוד 90 סאבים, אנחנו עולים ל13,000, הוא מת, נו, אז אין לקי, אחי. מה אני אעשה, אחי? קיצור חברים, תקשיבו, אנחנו תכלס עוד 90 סאבים, אנחנו 13,000. אוקיס מת, הסולו, מי שחבר שלו קיבל בן. עוד שקרה עוד 90 סאבים, אנחנו פאקינג 13,000, סליחה על הכללה, ו132 לייקים, אנחנו 1,000 לייקים. וואלה צ'אט, הכל תלוי בכם, אחי. הכל תלוי בכם, יא אחים. 10,000 דו לדו או לכל אחד? נראה לי, רגע שנייה אני אגיד לך. דקה אני אגיד לכם צ'אט. נראה לי שזה לדו $10,000. כל אחד מקבל נראה לי $10,000. אני לא בטוח, אבל אני אבדוק רגע, שנייה. אני לא רוצה סתם לעבוד עליכם. דקה אני בודק לכם. $5,000 לכל שחקן, לא משנה, טעות שלי. $5,000 לכל שחקן, אוקיס מקבל $2,000, לא משנה. אז אוקיס מקבל $2,000, אז יאני זה לדו זה 4,000 בכללי, וכן. לשחקן זה $5,000 אם אתה עולה מחר, ו$2,000 אם אתה שחקת בטורניר הזה. אז אוקיס לוקח $2,000 הביתה, ככה חופשי, אתם יודעים, ככה 8,000 שקל בצ'ילינג, לא בא ברגל, אתם מבינים? ויקו מת. ויקו הוריד מישהו. טוב, לויקו כבר ניצח. הנה, אנחנו רואים את מאני מייקר שכבר, תראו, הם כבר טופ 26, הורידו אותם. בעצם, לא. הם היו טופ 30 והם עכשיו עלו לטופ 26. נייס, כל הכבוד. ביי נקי קרוסי וקרמי, למרות שהם אוקראינים, אבל לא נורא. הם אוקראינים, אחי. מטורף, אחי. למה חבר שלו קיבל בן? כבר הסברתי, מיקית. אם אתה רוצה, תעזור אחור בלייב, תשמע, אחי. מאני מייקר מפציץ במחשב הזה? וואלה, במשחק הזה? כן, חייב, אחי. חייב. אם מאני מייקר עולה, תשמע, צ'אט. מאני מייקר עולה, אין סיכוי, אחי, אני לא יודע. בן 14, חמוד כזה, חמוד, אחי, עולה לגמר, תקשיבו טוב, זה מטורף, אחי. שחקן בן 14, אתם מבינים מה זה צ'אט? בן 14, אחי. וואו, אחי. מה אני רואה? Look at his loadout. He doesn't even need any variation of the shotgun either. He goes into that mythic stinger over towards relentless retreat. מה אני רואה צ'אט? מה זה? הוא משחק זירו בילד, אחי. I questioned it yesterday and my answer is here today. You can see why he's doing such things. מה אני רואה צ'אט? מה זה? הוא משחק זירו בילד, אחי. הוא משחק עם AR ו-SMG, אחי. מה אני רואה, אחי? הכל טוב איתך, ילד? ילד, נראה לי הקונטרולר שלך קצת מוגזם, לא? and Vasquez, Bryce as well. And this could be his opportunity as he looks back to try to get that surge. Well, one thing's for certain, this is the best performance we've seen come out the Middle Eastern region as a whole at any in-person event. מאמא שלי משחק עם אידליסט, to אחי. get better and better, and 7-Man is truly showing us why they are champions of their region. Although CalGamer is down right now, but he's got to do it again. He needs more surge. 2 eliminations was not enough. Next up might just be Bryson Chubbs, but first he's got to pick his poison. He's got to move here now, and he's got to move soon. He's one of the last persons here on the backside of the zone. קליקס נראה לי חי. It does look like he's going to attempt to out-heal it. קליקס Wait for הלך? those opportunities for these players to try to go ahead and מה? continue קליקס moving מת? towards לא, the אני לא zone. מאמין. That's gonna לא, be הנה his קליקס best חי, על מי chance אתם to try to עובדים? strike. הנה. קליקס חי, צ'אט, מה אתם רוצים? הנה, למעלה ימינה, בלידרבורד, תסתכלו, הוא חי. צ'אט, הוא עדיין חי, הנובים. על מי אתם עובדים? הנה, אח שלי יקר, הוא חי. מה תגידו? Yeah, and that damage that shows just slowly slipping away, getting further and further, looking for any of that leftover loot. He knew that he had something here. There was stuff to spare. Has to pop the slurp juice, take the double. I was going to say the double movement potentially, but no. Needs the shotgun. He's got to do something
monumental now. Will it be a solo? Will it be a duo he lands on? Let's find out. He finds a team rotating here. It's Belusi and more. Yo, מה אני רואה? And he almost does it. It was וואי, so מה close. ראיתי, אחי? He finds QAD. But Rapid was there to seal the deal. Zip him up and unfortunately. למה זה מוריד לשילד? כי זה סטורם סרוויג'. ברגע שיש יותר מדי שחקנים על המפה, אז יש, אז המשחק עצמו מוריד את האנשים שיהיה פחות ופחות יותר אנשים. הנה קליקס, אח שלי יקר. וואלה, לא יודע מה ראיתי צ'אט. קליקס, מחפש קיל. לא, לא. קליקס, אל תמותו, אחי, לא למכור, קליקס. קליקס, לא למות, קליקס, לא למות. לא מאמין, קליקס. But if they continue to wait for too long, Storm Surge will activate, and they don't have many heals between the two. This is so scary because PHN has been on fire, but he doesn't have shield. Clicks has to do it. Clicks. He has to do it here and now. קליקס, אח שלי היקר, קליקס, אח, כן. הם צריכים עוד 5 דמג', לא, אני לא מאמין. לא, קליקס. לא. פליז, פליז, תפגע, פליז, תפגע. יש, הוא פגע, הוא פגע. הוא פגע. אני לא מאמין. קליקס. לא מאמין. לא מאמין, לא, אפיק וויל. לא מאמין. This is the final moments we've seen Epic אחי. before in the past. אפיק וויל לבד, 700 מאץ, אין לו הילים, אין לו כלום, הוא one shot לכל דבר, אחי. לא מאמין. קליקס, 1 HP, אפיק וויל 1 HP, אין לו מה לעשות, צ'אט. אימאלה, איזה גנגסטר הוא, מה הוא עושה? מה אתה עושה, אחי? אתה 21 HP. אתה נראה לי התבלבלת ב-HP שלך, אחי, חמוד שלי. 21 HP, אחי. הוא עבר לזון, הוא בזון, אחי, הוא בזון. הוא בזון. הוא בזון. הוא בזון, הוא בזון. הוא בזון, מה אני רואה? אחי, הוא כזה מטורף. הוא כזה מטורף. Phasers already down. That means King is on his final leg too. King falls as אני לא well. מאמין, אחי, אני לא מאמין. And they are down and out. Epic Whale. אפיק וויל, אחי. 21 HP, 200 מאץ. איכשהו עבר לזון. הזון חוזר אליו. הזון חוזר אליו, אני לא מאמין. הזון חוזר אליו. ותכף הטימים. זהו, חברים. עכשיו אתה מקבל פוינטס. על זה שאתה חי. הוא קיבל כבר 4 פוינטס. הוא קיבל 4 פוינטס. פורלייזד מת, אני לא מאמין. פורלייזד, לא. לא, פורלייזד, לא. איך אתה מת, אחי? לא מאמין. אימא'לה, צ'אט, זה הולך להיות כזה מלחיץ. זה הולך להיות כזה מלחיץ. סרג', לא, יש לו סרג'. לא מאמין. לא מאמין, לא מאמין. And now, off he goes, 200 builds in front of him, showing you guys why he is a 6x FNCS champion. Can he clutch up? Surely he can. There's a player there. He sees the builds come out. It's fresh wood. Can he break it? No. Decides to go for it. 18 seconds now before the zone starts to close and move in. Players jumping everywhere. Zone's on his tail side. Crash pads in front of him. He takes one. Left exposed. He's nervous. Tensions are high here. Time is definitely ticking. Only a few seconds left before Storm. לא, למה יש לי הזקה? למה יש לי הזקה? Right here, it's all or nothing for Epic Whale trying to stay alive. 293 below the threshold. He's trying to move forward. He sees a couple players in front of him. The damage is there. He's trying to do just enough. Playing a game of peekaboo, but he's still below the damage threshold. One tag, but no! Bila finds him! But did he do enough? Did he get to top 20 or not is the question. It's going to be so very close. How many points did he earn? Back into the game, though. The line is there. Peterbot is firing his way up to the top, and he's still going. Finishing the job that Epic left off. A clean finish there onto Rapid. He's hoping and praying that every one of these teams are below him are getting eliminated by people who already have their spot secured, just like Peterbot and Bila. They're inside of that top 25. They're trying to push themselves even further, and he's hoping that it's them who take down some of these players. Moneymaker, Fnayan are going to be right below Bila. That's one of the teams that needed a big game here on the day. High ground's going to be stolen away from TK and Quanti. One of them's going to go down. The crash landing comes through, but Peterbot just dunks him out of the lobby. Peterbot turning online now, but he loses Bila in the process now by himself.
Peterbot has definitely done enough to get to Sunday finals. At this rate, it has to be. But Groles on the low ground here for Clownski has to put up the numbers. This is incredible. If he does enough, he can actually push players out of their top 25. This is one of the few players that needs a little bit more. Vatehio's in front of Peterbot. There's still a few top teams in the running here. Yeah, there's only just a couple of teams outside of that bubble that need these big points. Top 7. Every single player left is going to be solos. Peterbot falls. He was just on the bubble as well. Noxie getting an elimination onto Lucy. Final 4 players. This is it. These are the moments. Noxie falls. 1v1 situation. Vatehio versus Groles. A player who already has a spot versus a player who needs a big win. Groles goes down. Vatehio takes him out. But who qualified? That's the question we're asking. What a well-played fight it was, and Vatehio and Savage get a win like we know they should. Absolutely deserving, and you have to give him the crown. We'll be seeing them at the finals. You can see the celebration, the loudness. Frankie on the stage, let us know. Vatehio and Savage, not only did you just take the victory royale, you have also topped the leaderboard at the end of day 2. Congratulations, Vatehio. I know you feel a bit on a high right now, but can you put this moment into words for me? I don't know. It's just funny. I don't know. I just solo win. I don't know. Like, I don't know what the other people doing, but I guess it worked, yeah. You were winning. That's what you were doing. Savage, what was it like watching this man solo clutch? I mean, I'm speechless. Like, this guy has to be the best player in the world after what I've just seen. Like, I just can't believe my own eyes. There was a reason that you wanted to duo with him, but did you imagine this moment when you first reached out and said, let's duo? I had no idea what I was getting into, but this kid... Oh, sorry. It's okay, it's okay. We'll allow it this once. I want to come to you, Vatehio. This is your 8th LAN, I believe, so you've got plenty of experience under your belt, but you have never lifted a trophy before. Can you imagine yourself now at the front of this stage lifting that trophy? Yeah, of course, yeah. Easy. And what does it look like to you? What was that feeling in your brain when you think about lifting that trophy? Well, I don't know. Like, I would be so happy and like so proud of myself. And then, yeah. And I want to come to you one last time, Mr. Savage, because there have been people in Copenhagen cheering for you all day. What would it be like to hear their voices tomorrow? I mean, if we could do this tomorrow, that would be, that would be crazy. So, yeah, I'm gonna go back to the practice room now, focus on the day tomorrow, and we'll see how it goes. All right, we'll let you get back to it. Copenhagen, please, one more time, Mr. Savage and Vatehio! I mean, come on! How else do we want to close this lower bracket? From first place in the last chance major to first place in the lower bracket. This is a story in the making. Congratulations, Mr. Savage and Vatehio. I know y'all heard the crowd erupt here in the Royal Arena. My gosh. To come down as well to a solo fight. I mean, the thing is, though, is that time and time again, these guys have seen themselves in a solo situation. In game number 1, it was Mr. Savage. In game number 3, it was Vatehio. But look at Vatehio right here with so many eliminations already, and then going into a 5-1v1. He was prepped, he was ready. These guys have already shown they can do it, and then they did it once more. אבל די, אחי, לא צפיתי, נו, אבל זה לא כיף. ודיל ניצחו, אני לא מאמין. ודיל? אני לא מאמין. רגע, צ'אט, אני רואה נכון. לא, אני רואה נכון. אני חוזר אחורה ורואה את זה שוב, לא אכפת לי. צ'אט, עוד מעט רואים טבלה, חייב לראות. בוא נראה איך פיקוויל גם שיחק, לא ראיתי. אחי, למה הזקה דווקא? אבל למה דווקא, נו. בוא נראה איך פיקוויל שיחק בסוף.
בוא נראה, רגע, בוא נראה. The damage is there. He's trying to do just enough, playing a game of peekaboo, but he's still below the וואי. יואו, פיקוול מת, אחי, לזו. ביילה הרג אותו. בוא נראה. פיטרבוט, אחי. טוב, פיטרבוט, שחקן, פיטרבוט. וואו, אחי. רמת השרון? לא, אני ראשון, אחי. 9 לייקים ל-900, צ'אט. אני עכשיו צופה את זה, אני צופה בזה כי לא ראיתי את זה מקודם, הייתי בהזקה. ביילה ופיטרבוט, אחי. אני רוצה לראות איך הם ניצחו את זה, אני מת לראות, אחי. מאני מייקר? אני לא מאמין לך, אחי. תכף אנחנו נראה טבלה, צ'אט. יואו, אם מאני מייקר עלה, נותר שהוא מטורף, אחי. אימא'לה פיטרבוט עם הקלאץ', אחי. פיטרבוט פשוט מקליץ', אחי. פיטרבוט לקח את האייגראונד. גרולס וקלאונסקי. גרולס עושה קלאץ', אחי. גרולס זה ממש underrated player של רוסיה. שחקן מטורף, אחי. מאני מייקר, ראיתי את מאני מייקר מת עכשיו, טופ 8. פיטרבוט, ואני רואה את ודיל. אל תגידו שודיל הקליט שזה גם סולו. לא מאמין שודיל הקליט סולו, צ'אט. אני לא מאמין לכם. והנה פאנג'ן, ש... פיטרבוט מת. נוקסי. ודיל עוד פעם סולו, אני לא מאמין שעוד פעם סולו הקליט, אחי. ודיל! ודיל, אח שלי היקר! איזה מטורף ודיל, אחי. תקשיבו טוב, הוא תמיד עם הסולו הקלאצ'ים שלו. אחי, זה לא אומן מאליו, אחי. אחי, זה לא אומן מאליו, ודיל פשוט כל הזמן מקליץ', אחי. כל הזמן הוא מקליץ'. יאללה, חברים. 7 לייקים, אני מראה את הטבלה. 7 לייקים, אחי. צ'אט, 7 לייקים 900, אני מראה לכם את הטבלה. שימו עכשיו לייקים, עכשיו. אין, אחי, ודיל פשוט תמיד מקליץ' את זה, תמיד איכשהו זהו, אחי. תמיד, אחי. יאללה, 900 לייקים, שזה עוד 7 לייקים, יאללה, זהו, יש לנו את זה. זהו, הנה, אח שלי יקר. יאללה, חברים, אתם מוכנים? אתם מוכנים, צ'אט? אני מוכן ומזומן, אח שלי יקר. היה משחק אחרון, משחק מטורף. ודיל וסאביג' עוקפים את קנדה ואייג'רס. אח שלי, אני יודע, אני שחקן. אח שלי, אני יודע מי ינצח את הטורניר הזה. אני פשוט גאון. אח שלי יקר. ודיל וסאביג' במקום הראשון עולים לגמר של $4 מיליון שקורה מחר בשעה בערך 5 בצהריים, משהו מטורף. אח שלי יקר, ודיל השחקן. אח שלי יקר. אייג'רס וקנדה, מקום שני, גם עולים, אחי, בביטחה, אחי, מטורפים. יש להם $5,000 בטוחים, כל הכבוד. צ'אפס וברייס אקס, אין לי מושג מזה, כל הכבוד להם, טופ 3. בטמן בוגה, אשכרה, 2 בוגות, הולך להיות לנו 2 בוגות בטורניר של $4 מיליון, אני לא מאמין. 2 בוגות $4 מיליון, TK וקוונטי, מקום 5, מונאקו, גבזרה ונוטי, במקום השישי, שחקני ברזיל, אנטי קליושה וסטנו, אז זה עם אחת גבה, גם עלו. פיקסי וצ'יטין, אח שלי, הרגתי את צ'יטין, אחי נוב מסריח, הרגתי אותו כמה פעמים, פאקינג נוב. ביילה ופיטרבוט מקליץ' פה משחק מטורף, ודופק טופ 7 עם 6 קילים. PTB קריספ ונוקסי 166, אירו וקיטוס גם ברזילאים, לא מכיר אותם. ויקו ופינקי גם נותנים במשחק המטורף הזה, הביאו את הווין במשחק הקודם, הביאו פה 4 קילים במשחק האחרון. ככה אתם יודעים, בצ'ילינג שלהם, כי למה לא? חן בסט עולה, אחי, אני לא מאמין. חן בסט עולה. מאני מייקר, הבן 14, הילד הכי קטן שמה, עולה לגמר, מחר, פעם ראשונה שלו בלן כזה, טורנמנט גדול מאוד. הבן 14, אחי, מפרק את כולם, ועולה לגמר של $4 מיליון. סנייזי ופודסאי, עם מלא קהל שלהם. מלא אנשים שתומכים בהם. צרפתי. גרולס וקלאונסקי, טופ 16, גם עולים. אני לא מאמין, אחלה גרולס וקלאונסקי, מגיע להם, הם באמת שחקנים טובים. הראו את עצמם הכי הרבה בעונות האלו. מרו וקופר, שזה שחקני NA סנטרל, כל הכבוד להם. יומי וסורס, אין לי מושג מזה.
ג'אניס וריזון, אני לא מאמין, ג'אניס וריזון, אחי, עלו לטורניר, ונייקק וקרמי, עוד שחקנים, אחי, אוקראינים, זה שחקנים אוקראינים שעלו, דוק ואדי, דוק, אחי, אני לא מאמין, דוק, אחי, הווין הקליט שלהם הכל, אני לא מאמין. דוק, אחי, עם הווין שהקליט שלהם, טופ 21, שלום, אחי, גם עלה, שלום עלה, אני בהלם. קייזן וקלמנט גם עלו, אייג'נט, ופורלייז דלה, אני לא מאמין. פורלייז דלה, אחי, צ'אט. פורלייז דלה. ואיזשהו דיידוס וסטיין שגם עלו. ואני לא מאמין, קליקס, אחי, במקום ה-27. קיל אחד הפרש, אני לא מאמין. קליקס לא עלה, צ'אט. קליקס עם קיל אחד הפרש, אני לא מאמין, אחי. אשכרה, קליקס לא עלה, אחי, אני לא מאמין. טוב, כל השאר אני לא כל כך מכיר, חוץ מפינג וקיורי. קליקס לא עלה, צ'אט. עשה טופ 27, היה לו קיל אחד הפרש, אני לא מאמין. נראה לי שאם הוא היה עושה את הקיל הזה, הוא היה עולה, צ'אט, שתדעו. אם היה לו קיל אחד, נראה לי שהוא היה עולה. אם אני לא טועה, בוא נראה, לפי הקילים. הם היו 9 קילים, כמה הם היו? הם היו 7 קילים. כן, צ'אט, אם הוא היה עושה את הקיל הזה, הם היו עולים, צ'אט, אני לא מאמין, אחי. אני לא מאמין, צ'אט. טוב, לא נורא, GG, אחי, לכולם. וואו, אחי, 500 צופים, צ'אט. וואלה, אתם טורפים. אנחנו 940 לייקים, מה אני רואה? איך קפצנו כזה בלייקים? מה? אנחנו עוד 2,000 לייקים. יו, אחי, מה אני רואה? מה? צ'אט, אתם טורפים, איך הגענו לדבר כזה? קינג עלה? לא, קינג לא עלה, לא ראיתי אותו שם. מה אני רואה? יש ישראלים בטורניר? לא, אין ישראלים, אחי. מה אני רואה? איך אנחנו 940 לייקים? מה, אתם מטורפים? צ'אט על כל הראש. מה זה צ'אט? אתם פסיכופטים, אחי. רגע, בואו נוריד רגע את הדיספליי קפצ'ור. נשים לכם רגע את הפורטנייט רק. זהו, נו, הורדתי לכם. למה אתם רואים את זה ככה, אחי? מה אני רואה? הלו? פורטנייט? אתה בסדר? למה אתם רואים את הפורטנייט ככה? כי הפורטנייט... מה אני רואה? למה זה זז לי, אחי? למה הפורטנייט ככה? תשמע, זה דפוק הפורטנייט הזה. לא הייתה לך הזקה? הייתה לי הזקה, אחי, ירדתי לממד במשחק האחרון, לצערי הרב הייתי חייב לרדת ולא לראות את זה בלייב וצריך לחזור אחורה ולראות את זה שוב. אבל אחי, אתם מטורפים, צ'אט. 959 לייקים. מה אני רואה? כמה היו צופים סך הכל? אני חושב 600 בפיק, אני חושב, לא בטוח. נימלא, אחי. אחי, אנחנו מגיעים ל1,000 לייקים, צ'אט? אני לא מאמין. 1,000 לייקים, אחי? 1,000 לייקים, אחי? ו13,000 סאבים? אני לא מאמין אם זה קורה, אחי. אחי, אתם מטורפים, אין לי מה להגיד, אחי. וואלה, אם 1,000 לייקים זה מטורף. איזה רנק אתה? וואלה, אני רנק אנריל, אח שלי יקר. פה שתראי את השופ, אח שלי מראה לכם את השופ, וכמובן, אחי, קוד FHF בחנות. צ'אט, איזה קוד אתם שמים בחנות? ספרו לי רגע. איזה קוד אתם שמים בחנות? מאני מייקר עלה? כן, אח שלי, הבן 14 עלה, עידו MG, אח שלי יקר. בן 14, אח שלי, אבל עלה לפיינלס, מה תגיד? שחקן מאני מייקר, שחקן. וואי, תקשיבו, יש לי פה... רגע, חכו, אני חייב לתת בזה ביס. יש לי פה איזה... וואי, יש לי פה איזה קריך אחד המטורפים. FHF? אח שלי היקר אתה מי ששם FHF. מה זה? אח שלי, ניר, אתה רוצה בן? לא הבנתי. וואו. וואו, תקשיבו שזה כריך מטורף, אחי. טוב, יאללה. קיצור, צ'אט. רק FHF, ינובים. קיצור, צ'אט, מה אתם אומרים? מה אנחנו עושים עכשיו? אני משתגע. אני גם משתגע. הרגת את האוזן? אח שלי היקר, אוכלים ונהנים, מה תגיד? וואלה, עמית, אני לא מכיר אותך, כפרה עליך, לא מכיר אותך, יא גבר. וואלה, לא מכיר אותך, יא גבר מלך. רנקט? אתם אומרים רנקט, אחי? מה, רנקט עולים לאנריל, אחי? טופ 1? מה אתם אומרים?
יאללה, יאללה. בוא נעשה רנקט. למה לא, אחי? אבל רגע, צ'אט, בוא נסיים רגע לאכול. נסיים שנייה לאכול, בוא נשים בינתיים את הפורטנייט, את ה-FNCS. בוא נשים בינתיים את הפורטנייט, למה אני אוכל. יואו, תרומה. הופה סחורה מאירופה, מה קורה, גבר דרור? מה אומר דרור, אח שלי יקר? יואו, כמה זמן לא ראיתי את דרור, אחי. קיצור צ'אט. בואו בינתיים נסיים רגע את האוכל. תודה רבה לך על ה-3.33, אח שלי יקר. מעריך אותך מאוד. בוא נראה לכם את הווין של ודיל. איזה שחקן ודיל, אחי. בוא, תודה רבה לך על ה-3. מה קורה, אחי? וואלה, הכל טוב, אחי. וואלה, הרבה זמן לא ראיתי אותך, גבר. וואלה, אפיק מטורף, אחי. His duo! Oh my gosh! But Clicks is dropping everything. He's saying, hey, you have to stay alive. Play for yourself. Do it here and now. Yep. This is the final moments we've seen Epic will clutch out before in the past, but that's exactly it. He doesn't have any heals to work with. Neither did Clicks on his down body, so it's all up from here. סכימים היה כיף רצח? וואלה, סכימים היה מטורף פעם. אבל עכשיו זה פחות זורם. וואלה, בסדר, דרור, נהנים, אחי, משדרים, אתה יודע. עושים טוב במצב הרע הזה, אתה יודע, במצב הרע הזה שלא קל להקל אותו, אבל אח שלי, משמחים פה אנשים נהנים, וזה העיקר, אחי, זה הכי חשוב. Once he breaks past 25th, every team that falls will be a difference maker. It's all or nothing right now. He is only 91 above, just barely there, but the chance, the opportunity. תודה רבה לך על התרומה, דרור. דרור, בצ'אט לדרור. שתדעו, דרור, פעם, ממש תמך בי פעם, ובאמת, נתן לי כמה שיותר מעצמו, ואחלה גבר שבעולם דרור. Wow, he pulled zone as well. Oh my gosh, talk about a miracle even. That's going to allow him to let some of these teams go ahead, go over his box under his box. And this could be the first moment to catch somebody off guard, but he has to be careful because a lot of these teams surrounding him are going to be full-on duos. You can even see Batman, Booga, and Rapid there. There might be one player towards the bottom that he could try to take advantage of, but it doesn't look like he's going to peek in that direction. He's just biding his time, waiting for the perfect moment to strike. 2 points already given to him. 2 more points. עוד משחק? לא, בניה, רואים את זה שוב פעם, אני פשוט אוכל. כי אני לא רוצה שלא תצאו בכלום ותצאו בי, אחי, פשוט שומעים אותי אוכל. אז בוא נצפה בזה שוב פעם, מקסימום. זה באמת היה משחק מטורף. אפיק וויל כמעט הקליץ'. הם עשו בסוף טופ 27. בסה שאולי הקליץ', אחי, אבל לא נורא, אחי. There's a player there. He sees the builds come out. It's fresh wood. Can he break it? No. Decides to go for it. 18 seconds now before the zone starts to close and move in. Players jumping everywhere. Zone's on his tail side. Crash pads in front of him. He takes one. Left exposed. He's nervous. Tensions are high here. Time is definitely ticking. Only a few seconds left before Storm Surge activates. This is going to be the moment right here. It's all or nothing for Epicwell trying to stay alive. 293 below the threshold. He's trying to move forward. He sees a couple players in front of him. The damage is there. He's trying to do just enough. Playing a game of peekaboo, but he's still below the damage threshold. One tag, but no! Bila finds him! But did he do enough? Did he get to top 20 or not is the question. It's going to be so very close. How many points did he earn? Back into the game, though. The line is there. Peterbot is firing his way up to the top, and he's still going. Finishing the job that Epic left off. A clean finish there onto Rapid. He's hoping and praying that every one of these teams are below him are getting eliminated by people who already have their spot secured, just like Peterbot and Bila. They're inside of that top 25. They're trying to push themselves even further, and he's hoping that it's them who take down some of these players. Moneymaker, Fnayan are going to be right below Bila. That's one of the teams that needed a big game here on the day. High ground's going to be stolen away from TK and Quanti. One of them's going to go down. The crash landing comes through. וואו, אחי. איך פיטרבוט שיחק את זה כזה טוב, אחי. Peterbot has definitely done enough to get to Sunday
finals at this rate it has to be. But Grols on the low האמת ground. שפיטר בצירק זה כזה טוב. This is incredible. If he does enough, he can actually push players out of their top 25. This is one of the few players that needs a little bit more. Vatihju's in front of Peter Bach. There's still a few top teams in the running here. Yeah, there's only just a couple of teams outside of that bubble that need these big points. Top 7. Every single player left is going to be solos. Peter Bach falls. He was just on the bubble as well. Noxy getting an elimination on the Lucy. Final 4 players. This is it. These are the moments. Noxy falls. 1v1 situation. Vatihju versus Grols. A player who already has a spot versus a player who needs a big win. Grols goes down. Vatihju takes him out. But who qualified? That's the question we're asking. What a well-played fight it was, and Vatihju and Savage get a win like we know they should. Absolutely deserving, and you have to give him the crown. איזה מטורף בדיל, אחי. אני אמרתי לכם, צ'אט. אני אמרתי לכם שהוא ייקח את זה, צ'אט. On the stage, let us know. Vatihju and Savage, not only did you just take the victory royale, you have also topped the leaderboard at the end of day 2. Congratulations, Vatihju. I know you feel a bit on a high right now, but can you put this moment into words for me? I don't know. It's just funny. I don't know. I just solo win. I don't know. Like, I don't know what the other people doing, but I guess it's worked. It worked, yeah. You were winning. That's what you were doing. Savage, what was it like watching this man solo clutch? I mean, I'm speechless. Like, this guy has to be the best player in the world after what I've just seen. Like, I just can't believe my own eyes. There was a reason that you wanted to duo with him, but did you imagine this moment when you first reached out and said, let's duo? I had no idea what I was getting into, but this kid... Oh, sorry. It's okay. It's okay. We'll allow it this once. I want to come to you, Yigdel. This is your 8th LAN, I believe, so you've got plenty of experience under your belt, but you have never lifted a trophy before. Can you imagine yourself now at the front of this stage lifting that trophy? Yeah, of course, yeah. Why, אחי? And what does it look like to you? What was that feeling in your brain when you think about איזה lifting that ריגושים trophy? זה אבל, וואו, איזה ריגושים I זה, don't know. אחי. Like, I would be so happy and like so proud of myself, and then yeah. And I want to come to you one last time, Mr. Savage, because there איזה have been מטורף זה, people in אבל תקשיבו איזה Copenhagen מטורף זה cheering for לנצח you all day. ולעלות What טופ would it אחד. be like to hear their מבינים איזה voices מטורף זה? tomorrow? I mean, if we could do this tomorrow, that would be, that would be crazy. So, yeah, I'm gonna go back to the practice room now, focus on the day tomorrow, and we'll see how it goes. All right, we'll let you get back to it. Copenhagen, please, one more time, Mr. Savage and Vatihju! וואו. יאללה. מטורף, מטורף סאביג' ודיל. כמו שאמרתי, ינצחו. אין, אני פשוט גאון קרימינלי, אח שלי יקר. טוב. יאללה, חברים. מוכנים ל-1v1ים? בואו נעשה קצת 1v1, או ש... צ'אט, 1v1ים קצת איתכם, או שאנחנו הולכים ישר לרנקט. רנקט עושים קצת סולואים כאלו ובזה, ובצ'ילינג, ונראה לי שנסיים ככה את הלייב. אתם אומרים. לא, עזרן, אני אעשה סולואים, אחי, אין לי כוח שבדויים וכאלו, אחי, אין לי... אח שלי יקר. בא לי היום קצת אני והצ'אט, אחי. וסבבה, זו... 15 לייקים, אחי. נשבע שאני... צ'אט, 15 לייקים, אחי, מה אני רואה? מה אני רואה? סבבה? יאללה, אח שלי יקר. מקווה שאתה מבין, אחי. צ'אט, אחי, 8 לייקים, אחי. נשבע אני גם שם... רגע, אני שם לייקים משתמשים אחרים. חכו, אח שלי. הופ. לייק, אחי. הופ, עוד לייק. הופ, עוד לייק. רנקט, אתם אומרים רנקט? יאללה, אז בוא נעשה רנקט. וואלה, אני רוצה קצת רנקט, להשתחרר מהמשחק הזה, אחי. וואלה, זה היה מטורף, צ'אט. וואלה, זה היה מטורף. עוד 3 לייקים, אחי, אני לא מאמין. אחי, 3 לייקים ואנחנו 1000. צ'אט. אחי, לייק אחד. נו, תעשו את זה, צ'אט, נו, תהיו גברים, אחי. אחד אחרון. לייק אחד אחרון, אחי. עשינו את זה, אחי. אני לא מאמין, צ'אט, אנחנו 1000 לייקים. אני לא מאמין, אחי.
אחי, אשכרה 1000 לייקים. כולם אשכרה לבבות בצ'אט. תקשיבו, זה לייב כל כך מטורף. אני באמת, אין לי מה להגיד לכם צ'אט. אחי, נודר, היה לי מתח באשקלון והפסקת חשמל בשכונות. אח שלי, תחזיק את עצמך. תשמור על עצמך, אח שלי יקר, נאור, אני אוהב אותך, גבר מלך. תשמור על עצמך, אחי, זה הכי חשוב שבעולם. ואח שלי, הכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר. אחי, אנחנו אשכרה 1000 לייקים. אחרי הרבה זמן שלא, אחי. באמת, אני לא יודע אם זה פעם ראשונה שאני 1000 לייקים, או שאני לא פעם ראשונה שאני 1000 לייקים, אבל צ'אט, זה אח שלי יקר. נותנים בראש היום, יא גבר מלך. טוב, יאללה, צ'אט. סולו רנקד, ככה בצ'ילינג, קצת ווינים עניינים. מי ניצח? מי ניצח? נום נועה, מה אתה חושב? אתה היית בתחילת הלייב? שמעת על מי אמרתי, אחי? אתה שמעת, אחי? שמעת על מי אמרתי? אח שלי יקר? לא? ודיל אחי וסאביג' ניצחו, אח שלי יקר. בנושה, אני בסולו, כפרה עליך, בסולו. אח שלי יקר. היום אני משחק סולו. בא לי קצת סולו עם עצמי, אחרי לייב מטריף חושים של 4.5 שעות, 1000 לייקים. עלינו מעל 300 סאבים, אחי, שזה מטורף. באמת, תודה רבה, יא אחים. באמת, זה לא מובן מאליו. מטורפים, צ'אט, מטורפים. 1022 לייקים, אחי. אחי, זה מטורף, אני לא יודע. אחי, אין לי מה להגיד לכם, צ'אט. באמת, תודה רבה לכם. באמת, זה לייב מטורף, אחי. נראה לי הלייב הכי טוב שהיה לי עד כה בערוץ. באמת שזה פסיכי. לראות צופים חדשים שבאים, תומכים, נהנים בלייב. וזה הכי חשוב בסופו של דבר. מי עלה? אני אראה לך מי עלה. ודיל וסאביג'. קנדה ואייג'רס. צ'אבס וברייסיקס, לא יודע מי זה, בטמן בוגה, קוונטי, אובה צ'יטין, ביילה פיטרבוט, פינקיו וגו ויקו גו, חן המאמן, מאני מייקר, סנייזי ופודוסאי, צרפתים, קלאונסקי וגרולס, רוסים, קופר מרו אנאי סנטרל, סורס לא יודע מי זה, ריזון וג'אניז, אח שלנו יקר, דוק ואג'י עלה, וניה קק וזה אוקראינים, שלום אח שלי עלה, קלמנט סולרי, פורלייז דלה, שזה מטורף, וסטיין ודיידוס שאין לי מושג מזה, אחי. יאללה צ'אט, קצת רנקד לנשמה. קליק סטופ 27, למן. 4 נקודות היה חסר לו, הוא היה עושה קיל אחד, הוא היה עולה, שתדע. אם הוא היה עושה קיל אחד, הוא היה עולה. קיל אחד יותר, זהו. יש לו עוד ניסיון? לא, אין לו עוד ניסיון. לא מאמין, איזה 0. מה איזה 0? אתה יודע איזה קשה זה לשחק שם מהדפוק, עלק 0. כשתעלה לשם נדבר איתך, למן ינוב. אשכרה אומר לו 0, אחי. תשמע, אתה הזיה, אחי. למן, אתה אחד ההזיות, אחי, באמא. אתה אחד ההזיות, אחי. מאני מייקר עלה, כן, צ'אט, מאני מייקר עלה. בן 14, קונטרולר, שלט, אחי. חמוד כזה, עלה, אחי. באמא. איזה מטורף מאני מייקר. בוגה עלה, כן, בוגה השתתף. הוא כבר עלה, הוא עלה אתמול. בוגה כבר נתן קלאץ' אתמול במשחק האחרון ועלה. וכן. אפי גיימס אמרו שהם הציעו סקינים של המנצחים במקום הראשון. מה אני שומע? וואו, מטורף, אחי. יו, פתאום יש סאביג' וודיל, אחי, בשופ. איזה מטורף. סאביג' וודיל בשופ, צ'אט, איזה מטורף. איזה מטורף זה סאביג' וודיל בשופ. בא לי סקין ודיל. מה אני שומע, אחי? אלק, בא לי סקין ודיל, אחי. מה אתה עושה, ינוב מסריח?
אשכרה נוב מסריח, ראיתם את זה צ'אט? איזה אתה באנריל? וואלה אין לי מושג כפרה עליך, אין לי שמץ של מושג. וואי איזה כיף שזה לשחק פורטנייט פתאום, וואו אחי, נודר. איזה מטורף זה פורטנייט אחי, באמת שזה משחק כזה כיף אחי. מה הקוד למפה? אח שלי, תרשום סימן קרא מפה, למה לא אחי? תבוא תשחק במפה 1v1 בלי דיליי, מטורפת, באמת שאין לה דיליי בכלל. אני אישית משחק שם על 27 פינג, 28, משהו בסגנון. וזה רק בגלל שהמפה בלי דיליי. אם הייתה עם דיליי, היית מגיע ל-60, 50 פינג, משהו מגעיל כזה. שהוא קודם כל יעלה ואז ידבר. גם נכון, אחי. גם נכון. פרש, מתי אתה מעלה את הסרטון? וואי. וואלה, נראה, אחי, לא יודע. אני חושב עוד יום, יומיים כזה, נראה. נראה, צ'אט. נראה מתי אני אעלה. פירים. וואי, תשמע איזה טריירדים יש פה אחי, לא יאומן. תשמע, מה אני משחק אחי? מה זה כל הטריירדים האלו? המזיעים מהתחתון הזה, מה זה? מזיעים מהתחתון! מה זה הזעת יתר הזאת? הלו? הלו, ילד! מחר בית ספר, ילד! מה אתה מזיע אחי? יש כמה מזיע, ראיתם את זה צ'אט? מזיע אחי, מה אני משחק? למה אף אחד לא זז פה אחי? למה כולם יושבים בבוקס אחי? הופה, התאפרתי למה לא? אין, נשבע אף אחד לא זז אחי. וואלה אין לי הרבה מאץ, אז אני פחות קשה לי לזוז.
איזה גאון אני, אין גאון קולינרי אחי במשחק הזה. אין, אני פשוט שחקן! אח שלי, על מי אתה בא? אתה לא מבין על מי אתה בא בכלל, אחי? מה אתה עושה, אחי? אשכרה נוב, אחי, בא לי, חושב הוא איזה שחקן, אחי, מה? נוב, אחי, מה זה זה? אשכרה נוב, אחי. הופ. מה, צ'ט, על מי הוא בא? דוגרי, אחי, מה זה, אחי? למה אתה בא עליי? כאילו, מה? איפה המוח, אחי? נראה לי הוא שכח את המוח, אחי, בבית, אתם יודעים? יו, וואלה, קשה, בחירה קשה. סתם, ברור שלא בחירה קשה. שים את ה-SMG, אח שלי. בחירה קשה, על מי אני עובד? על עצמי אולי. הופ. יש אני גאון ונזכרתי פה שיש פה כאלו, אחי. הופ, אוכלים. לא כזה טוב. שקט ילד, מחר בית ספר, אחי, לך לישון. די להזמין אותי, אני אפתח מהחברים, גם. מספיק, אחי. הופה, ג'קו לנצ'ר לג'נדרי, הופה. מה, צ'ט, ג'קו או שמובמנט? מה אתם אומרים? ג'קו לנצ'ר ככה, על הימים הטובים, או שאתם רוצים שאני אקח מטאטה, אחי? צ'ט, מטאטה או ג'קו? ג'קו לימים, יאללה, ג'קו לימים. זורם איתכם. צ'ארג'ה מטורף, אח שלי, רק מטורפים לוקחים צ'ארג'. כמו פיטר בוט. הופ. איזה שחקן אני אין, מה זה? שחקן, אחי. אשכרה שחקן, אח שלי יקר. הופ, יש פה ריף גם, כי למה לא? וואלה, קש 1000 מטר, אחי, מטורף. יאללה, אנחנו באוויר, נהנים, אחי, אבל אני באוויר. יאללה, צ'ט, מה, ווין, אחי, לכבוד, אחי, האימור הנכון? מיסטר סאביג' ובדיל, אשכרה ניצחו, תשמע איזה מטורפים. איך ידעתי שהם ניצחו, אבל אין, אני פשוט גאון במשחק הזה. תשמע, למה הם בורחים ממני? אני מבין שאני שחקן הכי טוב בארץ, אבל... בורח ממני, מוגזם, אחי. אח שלי, בגלל זה צופים בי, אח שלי יקר, תלמד, אח שלי, תלמד מה טוב ביותר, יא גבר מלך. בגלל זה צופים בי, הנוב, אחי. אתה מבין? פאקינג נוב, אחי. מי היה חושב אם לא אני לעשות את זה, אתם מבינים? אני שחקן פשוט, אין, שחקן. אין, הכי טוב בארץ, שט, אתם מבינים? מי עדיין לא שם סאב ולייק, חברים? אנחנו עוד שנייה 13,000 סאבים. תשמע, אני לא יודע כמה סאבים אנחנו, אבל תקשיבו שאנחנו פחות מ-60 סאבים. אני בטוח ב-100% שאנחנו פחות מ-60 סאבים. הנה, אני עכשיו גם בודק. אני עכשיו נכנס ליוטיוב, לגוגל. אם יהרגו אותי, לא כזה מעניין אותי. אני עכשיו בודק כמה סאבים אנחנו. בוא נראה. זה זוכר, אח שלי, למן. 54 סאבים, צ'ט. 54 סאבים, אנחנו 13,000, אחי. אני לא מאמין. אם זה קורה היום, זה מטורף, אחי. השחקן הכי טוב בארץ. השחקן הכי טוב בארץ, אח שלי יקר. דחוף, 54 סאבים, צ'ט, אני לא צוחק, אחי. באמא שלי שאני לא צוחק. 54 סאבים, והגענו למטרה, אחי. אשכרה הגענו למטרה, אחי, אני לא מאמין. אם אנחנו נגיע למטרה הזאת, זה מטורף, אחי. אח שלי יקר, פה זה שחקנים, פרופנס. מי שהאנריל, אחי, כולם אנריל פה, שחקנים מטורפים, לא יודע על מה אתה מדבר. זה פשוט אני שחקן, אז הם נראים לך גרועים, אתה מבין? אני פשוט מפרק אותם, אני פשוט טוב מדי. מה לעשות?
מי שיותר טוב, יותר טוב, אין מה לעשות, אח שלי יקר. בטח, בטח. אח שלי. מי אנריל ומי לא פרופאנס? מה תגיד? מי השחקן הכי טוב בארץ ומי לא? מה תגיד? אין לך מה להגיד, אתה מבין? דבר איתי בכסלב, פרופאנס? אח שלנו יקר. סתם אחלה פרופאנס. שלא תעלב בטעות. ברו יושב באייגראונד, צ'ט. ברו אשכרה יושב באייגראונד, אחי. לא לבכות בדיוק. לא לבכות, חמוד שלי, אל תבכה. לא לבכות. אח שלי, אתה מסתכל על הקיר? לאן אתה מסתכל שם? איך הוא הסתכל על הקיר, אחי? וואי וואי, איך הוא הסתכל על הקיר, אחי? הוא נתקע בקיר כאילו זה... יואו, איך הוא הסתכל על הקיר, צ'ט, מי ראה את זה? יואו, איזה שחקן אני. אתה משחק על אדיטון רליס? לא, לא, מבלי אדיטון רליס. שחקן, אח שלי. איך הוא הסתכל על הקיר, אחי? אשכרה, ברו מסתכל על הקיר. הוא אשכרה ככה, צ'ט. ככה. מה ראיתי עכשיו? אין, איזה שחקן אני. אתם ראיתם את זה, צ'ט? ראיתם איזה פיס קונטרול, אחי? פיס קונטרול של הפיסים. בוא נחצוף טיפה עצים. גיטר זן על העצים. מדגדג לו בעצים. מדגדג את העצים. אח שלי אוהב עצים. מה קרה, גבר שלי? מה זה, נשחק מול השחקן הכי טוב בעולם פה? מה זה זה? בבא בוי. ושאתה רוסי, רוסי, אח שלי יקר, ברור. $130, אח שלי, 130? בוא לפה, חמוד שלי, בוא, לאן אתה בורח? מאמי מותק שלנו היקר, בוא לפה. 130, אח שלי יקר, בוא לפה, ינוב מסרח, בוא לפה. על מי באת מקודם? על מי אתה בא מקודם? בוא לפה, ינוב. פרש ינוב? איך אני נוב, אגם? איך אתה מדבר ככה? חדירת מחבלים באילת? מה אני שומע? באמת? אוי ואבוי, אחי. אוי ואבוי אם קורה מצב כזה.
תשמעו על עצמכם, צ'אט. לא צחוקים. מטוס? מה מטוס? מטוס, הצילו? מה מטוס? מה מטוס, צ'אט? מה יש לכם? די, צ'אט, מה אתם מסתלבטים עליי? די, צ'אט, זה לא מצחיק, אחי. שחקן! אח שלי נולד איזה פריקיל, מה זה? איזה נוביק, אחי. פייק ניוז, אני מת. הופה, הנה אפס פינגר הגיע. הנה אפס פינגר, צ'אט, הנה הוא. אוי. אני לא מצליח לבנות פה. הורג אותי פשוט. מי זה, אחי? מי זה הנוב המסריח הזה, אחי? ספס פינגר נוב, אחי, מסריח פו בלעדים, אחי. פיתוח יבוא, כן. נגמר המטוס, עוד אחד מטוס. מה אתם רוצים, ינובים? גבר, מה הרזולוציה? 1920 על 1080, אח שלי יקר. מה אני שומע? פרופנסון, אתה דפוק. די. תבדוק לא, איזה טוויץ', עזבו אותי. איי. טוב, בוא נראה כמה סאבים אנחנו. בוא נראה, אחי. אני לא מאמין אם אנחנו מגיעים היום ל-13,000. זה מטורף, אחי. מה, אנחנו מגיעים היום ל-13,000? לא מאמין, אחי. תפסיקו להיות מפגרים, זה מטוס של צה"ל, נכון? צודק. וואלה, 12,951. וואו, 49 סאבים משם. טוב, יאללה, צ'אט, מה אומרים? שומרים? מה אומרים, צ'אט? נראה לי נסיים את הלייב להיום, לא ככה? אני אומר ככה, נסיים את הלייב להיום. אחרי שידור מטריף חושים. מטריף חושים, אחי, אנחנו אשכרה 1047 לייקים. דידקשן חזר לפורטנייט, תראה מה אני שומע. די, על מי אתה עובד, אחי? מה? די, צ'אטים, צ'אט, נוראי, חלאס, אתה תאכל בן. פרופנס, אתה גם תאכל בן. עוד לא הגענו ל-13,000. בסדר, נו, נגיע מחר, הכל בסדר, אחי. תפלוש לי דידקשן, הוא בלייב שרתים פרטיים. מה בלייב שרתים פרטיים? מה, אתם טורפים או שאתם מסתלבטים? אני לא מצליח להבין אם אתם מסתלבטים. איזה לייב שרתים פרטיים? הלו, אתם... תשמע, הצ'אט הזה, תקשיבו טוב, אתם גנובים, אחי. תראה ביוטיוב, אחי. אחי, אין ביוטיוב כלום. די, על מי אתם עובדים? לא הבנתי. מה אני רואה? מה אני רואה? הוא בלייב, צ'אט. הוא בלייב שרתים פרטיים או שאני עכשיו מדמיין? What the fuck? מה אני רואה? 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 אני רואה. מה אני רואה? מה אני רואה? מה אני רואה? מה אני רואה?
צ'ט, מה אני רואה? טוב, יאללה, קיצור, שומעים? חברים, תודה רבה על הלייב הזה. היה לייב מטורף. אוהב אתכם. שיהיה לכם לילה מטורף. 1050 לייקים הלייב הזה. כמעט יותר מ-350 סאבים עלינו היום. תודה רבה לכם על הכל. היה לייב מטורף. שיהיה לכם לילה טוב. נתראה מחר. תשמרו על עצמכם צ'אט. עדיין לא נגמר. עדיין הולכים להיות כנראה הזקות וכאלו. אז תקשיבו להנחיות. תרוצו לממ"ד. לא יודע, אל תרוצו. רק אל תיפלו במדרגות. תהיו בסדר. תהיו בממ"דים. תהיו במקלטים. כל מה שאתם יכולים בשביל להגן על עצמכם ועל המשפחה שלכם. כי זה הכי חשוב. וצ'אט, אוהב אתכם. עם ישראל חי, אח שלי, עם ישראל חי, אח שלי יקר. אנחנו פה ואנחנו קיימים, אח שלי יקר, ואנחנו נביס כל דבר אפשרי. יאללה, צ'אט. נתראה מחר. מחר יהיה לייב. סרטון יעלה בקרוב, אתם תראו אותו, אני כנראה אעשה שידור בכורה או משהו כזה או אחר. ויאללה, צ'אט. לילה טוב. שבת שלום. ביי ביי, חברים. אח שלי שחקן. יאללה, ביי ביי. ביי ביי.